אני רוצה להתחיל בנושא עניינת דיום, מה שנקרא. אתמול בדיוק בערב היה ביפה ובחנון. מישהו רואה? אף אחד לא רואה? רק אני רואה? אוקיי. אז היפה והחנון זה כאילו בחורות יפות ובחורים חנונים, מפגישים ביניהם, רואים את האינטראקציה, אוקיי? עכשיו, בשביל הדרמה של התוכנית, אז עשו שהחנונים גם יראו פחות טוב. סנדלים, כל הדברים האלה. עכשיו, היה שם חנון אחד שקראו לו אור, שהוא היה כאילו, בתוכנית הוא בעצם הגיע לא מסופר ולא מגולח. זאת אומרת, נתן לו ממש זקן, במקרה גם פעם היה דתי, וגם היה לו כאילו מלא שיער. והבחורה שאיתו, כאילו כל הזמן כזה ראתה איש פרא מולה. כאילו בן אדם, אינטליגנט, זה וזה, אבל כאילו נראה כזה איש פרא עם זקן וכאילו... עכשיו, ואז מה שקרה בתוכנית, אתמול היה בתוכנית דבר שנקרא מייק אובר, כאילו שהם מתחלפים, כאילו שהוא עושים את המהפך. אז הורידו לו, כאילו, הסתפר, התגלח וזה, ואז הוא כאילו נראה אחרת. ואז הוא במקרה גם היה נראה שם הכי טוב מתוך כל החנונים. עכשיו, מה שקרה שם... אני לא טוען, הוא גם ראו אותו באיזה, הוא לא באמת חנון. כן, לא, זה לא משנה, זה לא מעניין. מה זה מעניין? עכשיו, אנחנו מדברים על הקונספט עכשיו, זה הוא לא השיחה, רק השכל שיש מאחורה. עכשיו, אז מה שקרה שם, כאילו, אז הראו לך אותו, יש תמיד את הלפני ואחרי. אז מראים לך אותו כאילו לפני, עם הזקן, עם השיער, ואז מראים לך אותו אחרי כאילו בלי. עכשיו, עכשיו, אם אתה רואה אותו רק לפני, אז אתה כאילו אומר, עזוב, איך הוא נראה, הוא מוזנח, הוא זה. עכשיו, אבל אם אתה רואה אותו, עכשיו, אם אתה רואה אותו אחרי, אז הוא נראה לך כאילו מאוד יפה. עכשיו, אם אתה רואה אותו לפני ואחרי, אז כשאתה רואה את האחרי, כאילו כשאתה רואה אותו יפה, אז גם כשהוא, כאילו גם כשהוא עם זקן, אז אתה כאילו רואה אותו יפה. מה זאת אומרת? כי בכל החנונים, מה קורה שם? נגיד היה אחד, נגיד עם טלטלים לדוגמה, נניח. אז הבחורה אומרת לא אוהבת אותו עוד איך שהוא נראה. אבל הרי שהוא הוריד את הטלטלים, נגיד, אז היא אוהבת אותו. עכשיו, אבל פה זה שונה. כי פה מה שקרה, שאחרי שהיא ראתה אותו איך הוא נראה בלי זקן, היא אמרה לו, עכשיו אני אוהבת אותך גם אם יהיה לך זקן. היא שם אמרה, עכשיו ראיתי את הפנימיות שלך. עכשיו, היא שאמרה פנימיות, התכוונה לחיצוניות. כאילו, ראיתי איך אתה נראה בלי זקן, אני נראה פנימיות, ראיתי את מי שאתה באמת. אבל לא משנה, אבל יש פה עניין גדול. מה העניין? יש פה שכל מאוד גדול, בכל דבר בעולם יש שכל גדול. העניין הוא, זה כמו נגיד בגד. נגיד בחורה שהיא יפה, אז היא גורמת לבגד להיראות יפה. זה לא משנה איזה בגד היא תלבש, והיא דואה, תראה איזה יופי הבגד. בכלל לא משנה הבגד, זה משנה על מה מולבש הבגד. עכשיו, הרעיון הוא שיש דבר שנקרא פוסט-טראומה. מה זאת אומרת פוסט-טראומה? בן אדם בחיים עובר דברים כאלה ואחרים, ואז הוא כל הזמן מנסה להרגיש טוב. ואז נגיד שהוא מצליח להרגיש טוב, אבל יש דבר אחד שאתה אף פעם לא מצליח לטפל בו. במה אתה לא מצליח לטפל? בפוסט-טראומה שלך. מה הכוונה? הזיכרון שלך תמיד נשאר גרוע. כאילו נגיד בחורה שנגיד נאנסה או משהו, אז נגיד היא מנסה להתמודד עם זה, בלה בלה בלה, אבל אם זה יחזור לי, תמיד תחווה את זה מחדש. אין אפשרות להתמודד עם זה. עכשיו, מה שהיה יפה שם בתוכנית, מה היה בשכל? מה היה השכל שהיה בסצנה הזאת? שכל הבחורות לדוגמה, ששם, אם היא נגיד תזכר באיך שהחנון היה נראה קודם, היא תרגיש דחייה ממנו, כאילו היא לא אוהבת אותו. אבל אצלו, הוא היה נראה מספיק טוב, כדי שגם כשהיא תיזכר באיך הוא היה נראה עם זקן, היא גם תאהב אותו. זה נקרא שבעצם הזיכרון שלה שוכתב. כאילו מעכשיו שהיא נגיד תראה תמונה שלו עם זקן, היא לא תראה אותו, כאילו היא תראה אותו בלי הזקן שמולבש עליו הזקן. עכשיו, מה זה אומר לענייננו אנו? מה זה אומר? רבי נחמן אמר, יש עניין שנתהפך כולו לטובה. שהכל מתהפך לך לטובה. מה הכוונה הכל מתהפך לטובה? מה זאת אומרת הכל מתהפך לטובה? הכוונה היא שהמציאות שלנו היא לבושה בבגדים. מה זה בגדים? כל מה שקיים זה בגדים. כל מה שקיים זה בגדים של המציאות. כי יש איזו מהות אחת פנימית שהיא מולבשת במלא צורות. וחלק מהצורות האדם אוהב, וחלק מהצורות האדם לא אוהב, וחלק טוב לו וחלק רע לו. עכשיו, אם האדם פעם אחת יראה את המציאות בלי בגדים, אז אחר כך כשילבישו אותה בבגדים, הוא יאהב את כל הבגדים. זה א', וב' כל, גם כשהוא בממורי שלו, כשהוא ייזכר בבגדים שהוא ראה את המציאות קודם, הם גם יהיו אצלו טובים. מה זה אומר כוונה? בעולם שלנו הדברים מולבשים בסיבות, ברצונות, בתהליכים, בכל מיני כוחות, אבל אף אחד לא רואה את הכוח הראשון, את הפנימי, בלי הבגדים, בלי כל הדאווין הזה של הסיבות,
נגיד לדוגמה, נגיד עכשיו, נגיד, ניקח נייר, נשרוף אותו באש, אוקיי? אז יש פה תהליך של סיבה, תוצאה, חמצן, כל הדברים האלה. אבל זה הבגדים של המציאות, זה לא המציאות. יש כאילו משהו אחד ראשון, מאוד בסיסי, שהוא תמיד נמצא שם, והוא לא משתנה. עכשיו, אם האדם פעם אחת יראה את את הפנימי, כפי מה שהוא, אז אחר כך כל הלבושים של המציאות, גם הוא יאהב את כל הלבושים, כאילו זה יהיה בעיניו כל כך יפה, שכבר לא משנה איזה בגד המציאות ילבש, הוא כבר אוהב את זה. ודבר נוסף, זה גם מתקן לו את הפוסט-טראומה, מה זאת אומרת שכל הזיכרונות שלו מהעבר, על דברים שקרו לו, הוא חווה אותם אחרת. כי הוא מבין, רגע, זאת אומרת, זאת הייתה הרוח שאני אוהב בכלל. הוא לא בורח מזה. עכשיו, בכל השיטות הרוחניות, אף אחד לא יכול להתמודד עם העבר. אתה יכול מקסימום לסדר לעצמך חיים טובים. נגיד, כוחו של הרגע הזה, אתה יכול מקסימום יכול להתחמק מהעבר. יש נגיד נושא שנקרא, נגיד נקרא כוחו של הרגע הזה, תתמקד ברגע הזה, אבל מה החיסרון? שאתה לא מסוגל להכיל את העבר. או אתה לא מסוגל לחשוב על, נגיד לדוגמה, מה היתרון של הרגע הזה? לא, בוא נדבר על הקונספט, סתם, אני לוקח נקודה. אני לוקח נקודה, לא, אני סתם לוקח נקודה, לוקח נקודה. אני רוצה לקחת נקודה. אני רוצה לקחת נקודה. נגיד שמנהם, נגיד, מתמקד רק בהווה. מה זה נותן לו? שהוא א' כל נפטר מכל הבעות של העבר, וב' כל שהוא נפטר מכל הפחדים של ההווה, אבל של העתיד. אבל זה אומר שהוא לא יכול לראות את המציאות בלבושים שונים. הרעיון הוא שאתה באמת תראה את הפנימיות של המציאות, שזה הרבה יותר מכוחו של הרגע הזה, זה מה שיש מחוץ לזמן, לפני הזמן בכלל, ואז גם כשאתה נזכר בעבר, אתה כאילו גם רואה את הלבושים של העבר, אבל אתה גם רואה את מה שיש מאחורי הזמן של העבר. את ממה שעשו, נגיד יש לך הווה, נגיד עבר ועתיד, אוקיי? עכשיו אתה רואה כאילו את הנקודה שממנה עשוי הזמן, והנקודה שממנה עשוי הזמן היא אותו נקודה בעבר, בהווה ובעתיד. עכשיו אם אתה מחובר לזה, אז אתה גם יכול לחשוב על העבר ולא להיות מוטרד, וגם לחשוב על העתיד ולא להיות מוטרד. אתה לא צריך להתחמק לרגע הזה, אתה יכול לחיות בכל הרגעים. כל הספקולציות טובות לך, כי זה הכל לבושים שונים. אבל בעצם כשאתה מגיע לנקודת שורש, שממנה בעצם שם הכל יפה, הכל טוב, הכל זה, ואז כאילו ראית את הבחור, כמו שאמרת, ראית את הבחור שהוא יפה וזה, ואז כל השאר זה לא משנה, כבר מה שתרגיש אותו עדיין באופן. ולא רק זה, גם החידוד הוא שגם על העבר, שבממורי שלה, כשהיא נזכרת בו, אז היא נזכרת במישהו יפה, היא לא... הוא עושה מין תיקון גם לעבר. עכשיו, מה שאתה אמרת לגבי הנושא של השאלה שהיא תשובה, רוצה להסביר את העניין או שאני אסביר? מה, הבנת? אולי שישאל קודם. כן, אתה לפתח את זה? אני מה שהבנתי, כבר פעם רשמתי סדר של שאלות, למה ככה? היום בבוקר, איך שהתחלתי עם ההאם, הבנתי שזה לא יכול, גם אם אני אמשיך זה לא רלוונטי. כאילו, תשובה חייבת להיות שאלה. כאילו, כמעט כל סיטואציה, כל רגע זה סימן שאלה. גם פתרון סימן שאלה. זאת אומרת, היקום הוא לא... יש לי שאלה לפתור, מצאתי את הפתרון. לא, זה כאילו, זה סוג, זה שוב סימן שאלה. וכאילו, זה לא משהו שאני עוד... עוד לא ברור לך. לא ב-100%, אבל זה ברור לי שזה לא יכול להיות תשובה ואחרי השאלה. זה חייב להיות באותו רגע. השאלה היא התשובה. ולמה? כי כל מה שהוא אומר בעצם, זה שהוא הבין שהשאלה והתשובה הם בסוף אחד. כי בדרך כלל כשיש לבנם שאלה, הוא מחפש איזו תשובה אחרת, נפרדת. הוא אומר, נגיד, אם זה השאלה, זה התשובה. התשובה כאילו איפשהו נמצאת בצד. אבל מה שהוא הבין בעצם, שאף פעם אתה לא יכול שנקודת העצירה תהיה באיזו תשובה חיצונית. כי כל תשובה מבוססת על איזה משהו, ואז אתה יכול לשאול, ולמה זה ככה, ולמה זה ככה. תמיד להמשיך להקשות על התשובה. והוא הבין שיש פה שינוי בחשיבה. עכשיו, מה שאני תמיד אמרתי, שזה כתוב במקרה בפרק האחרון בספר, מה יותר חשוב מאשר למצוא תשובות לשאלות? אז מה שכתבתי, חשוב להבין את השאלה. מה זאת אומרת להבין את השאלה? ברגע שיש לך שאלה, תנסה להבין למה יש לי את השאלה הזאת. למה אני לא מבין? אדם אומר, לא מצליח להבין, יש לו שאלה. אבל סבסדר שיש לך שאלה, אבל למה אני לא מבין? מה הסיבה שאני לא מבין? אני לא מבין כי ככה וככה וככה. עכשיו, האם זה נכון, הכי הזה? ואז אתה תגלה שהוא בכלל לא נכון, ואז לא יהיה לך שאלה. עכשיו, מה זאת אומרת? בוא אני אחדד לך את העניין. בסופו של דבר, יש פה, יש נגיד בפיזיקה, נגיד אומרים, תחפש תמיד את הפשוט ביותר, את הנוסחה הפשוטה ביותר. עכשיו,
הדבר הפשוט, הפתרון הפשוט ביותר, זה אם לומר שהשאלה היא תשובה בכלל. מצד שני, זה גם הדבר הקשה ביותר. אתה אומר, רגע, אבל אם זה אותו אחד, איך אני יכול להפריד ביניהם, או איך אני יכול לתפוס את התשובה אם היא גם שאלה, כאילו בו זמנית. לכן זה קצת מטעטע, לכן זה כאילו פשוט מדי להבנה. נגיד, עכשיו, נגיד השאלה... עכשיו, מה השאלה הכי גדולה שיכולה להישאל? ולמה בעצם לא מבינים? למה אנשים קשה להם להבין את הנושא של האחדות? כי האחדות זה בעצם חיבור של שני הפכים, של היש והאין. עכשיו, השאלה הכי גדולה של כל השאלות, מהי אותה שאלה של כל השאלות, שעליה מושתתות כל השאלות? הקונפליקט שיש בין יש לאין. כל שאלה בעולם היא מבוססת על כך, על הנחת עבודה שאומרת שיש הבדל בין יש לאין. אין שום שאלה בעולם. איפה זה ירושלים? מה יהיה מחר? כל השאלות מושתתות על הנחת עבודה שאומרת, יש הבדל בין יש משהו לאין משהו. אם זה היה אותו דבר, לא היה שאלה. עכשיו, זאת אומרת שכל השאלות מושתתות על הנחת עבודה שיש בין זה שני דברים שונים. עכשיו, העניין הוא שאם אתה חוקר מה האמת, יש הבדל או אין הבדל, בסוף אתה מגיע למסקנה שיש הבדל ושאין הבדל. את השתי המסקנות אתה מגיע אליהם, אתה מוכיח שיש ומוכיח שאין. ואז יש לך שאלה עוד יותר חזקה. זאת אומרת, איך זה יכול להיות שיש ואין? אבל זאת התשובה. עכשיו, זה אין שאלה יותר חזקה מזה, כי אתה כאילו מוכיח שני הפכים. אתה מוכיח שהפרדוקס נכון. וזאת התשובה בעצם, שיש ואין זה נכון. ושאתה פשוט, זה הופך, כי במקום לחשוב שהמציאות לא בסדר, תבין שאתה לא חושב נכון. כאילו, תיישר קו לפי המציאות. יכול לתת דוגמה מעשית? תן דוגמה, בכל נושא שאתה רוצה. תבחר נושא, תחת דוגמה. בכל נושא, בכל תהליך, בכל תהליך הדוגמה. בוא נגיד סתם זרוק נושא. זרוק, נו, אה? פיזיקה, אתה נתת. פיזיקה, לא, אבל זרוק נקודה. נקודה, לא יודע מה. בוא נגיד סיבה למציאות, יש סיבה או אין סיבה, בסדר? סתם, מה בא לך? לא יודע, נניח... אפילו תהליך יומיומי, כל דבר. כן, אתה זורק כדור, למה הוא נופל? נגיד, אתה זורק כדור, למה הוא... הנה, שאלה. נגיד, אני זורק כדור, למה הוא נופל, אוקיי? בסדר, בסדר, אז מצד אחד אנחנו יכולים לא עכשיו. הוא נופל והוא לא אף למעלה. נכון? זה אומר לנו שיש חוקיות. אם זה היה אקראי, לא השאלה. נניח, אבל יש לנו פה, זה תמיד נופל, כוח המשיכה, בסדר? אז אתה שואל, למה זה נופל? אז מצד אחד אתה יכול להוכיח שיש סיבה, כי יש סיבה ותוצאה, העולם שלנו עובד לפי סיבה ותוצאה, נכון? לפי סטטיסטית. לא, בחשיבה שלך. אני יודע שאם הפעם אני אזרוק את הכדור, הוא לא יעלה למעלה. לא. אני לא יודע. בסדר, בסדר. אבל שנייה, בוא נניח שהוא אלף פעם לא נפל, הוא אלף פעם נפל, והוא תמיד נופל, ואתה אומר, אולי פעם אחת הוא יעלה למעלה. יכול להיות. בסדר. אני אומר סטטיסטית. לא, אני יודע, בסדר, אני מסכים איתך. אבל תקשיב משהו. עדיין יש חוקיות. מה החוק שלפיו הוא תמיד שראינו הוא נפל, ופעם אחת הוא לא נפל. עדיין שואל מה החוק. מה החוק שהוא נופל תמיד? למה? למה תמיד שאנחנו רואים אותו הוא נופל? עדיין יש שאלה, למה הוא נופל? עכשיו, מצד אחד, האם יש סיבה לכך שהכדור נפל או לא? יש סיבה או אין סיבה? מצד אחד אתה יכול להגיד, יש סיבה. כי אם לא היה סיבה, למה זה ככה ולא אחרת? כל דבר בעולם, גם זה אקראי, בוא נגיד שזה זרקו קוביה. אמרת שאתה מאחד את השאלה עם התשובה. כן, רגע, עוד לא הגענו עכשיו. מה התהליך הלוגי? אני לוקח שאלה. אני לוקח שאלה, נגיד, למה הכדור נפל? בסדר? למה הכדור נפל? עכשיו אני רוצה להסביר את הפשורה של השאלה, ואז להראות לך איך השאלה הופכת לתשובה, ואז נעלם את השאלה למה הכדור נפל. תגיד, למה הכדור נופל למטה? אוקיי, ואז אנחנו חוקרים, אנחנו אומרים, האם יש לזה סיבה או אין לזה סיבה? אבל מצד אחד אנחנו יכולים להוכיח שיש. למה יש? כי זה נפל, כאילו, למה זה קרה ככה ולא ככה? אבל למה, מה הסיבה? למה זה ככה? למה זה ככה? בסדר? גם אם נגיד שזה אקראי, נגיד שזה אקראי דוגמה. נגיד אקראי. אבל עדיין אנחנו יכולים לשאול, אבל למה זה אקראי ככה ולא ככה? הסיבתיות לא נעלמת לנו. לדוגמה, שנייה רגע, בואו ננתח ככה עכשיו. מצד שני, אתה מבין שכל סיבה שלא תיתן, אתה יכול לשאול, אבל מה הסיבה שלה? מה הסיבה שלה? נגיד, הסיבה שהוא ככה, כי ככה אלוהים רוצה לדוגמה. נגיד, כי ככה אלוהים רוצה. כי יש כוח שמחליט שזה ייפול. וביום שלישי הוא מחליט שזה יעלה. ככה הוא מחליט. אז כאילו יכול מצאנו את הסיבה לכל דבר. אבל, וזה גם הגיוני, כאילו לכל סיבה יש סיבה שאתה מגיע למסובב הראשון. אבל מצד שני אתה מבין שהמסובב הראשון הוא אין לו מסובב.
כאילו מצד אחד אתה רואה תהליך שבו יש לך סיבות עד שאתה מגיע לאחד ראשון, ומצד שני אתה קולט שאם יש ראשון, אז זה אומר שלפניו אין סיבה, אז הוא לא באמת, אז אין פה באמת מסובב. לדוגמה. אתה נותן דוגמה שאתה הולך אחורה, כלומר אתה הולך אחורה, אחורה, שואל, שואל, שואל. נכון, ברובד הנמוך אין את זה. כל שאלה אחורה, הידע שלך עכשיו הוא תשובה לשאלה אחורה. נכון, נפרד מהשאלה. נכון, זה נפרד מהשאלה. עכשיו, מה שעושה האדם כשהוא שואל שאלה, הוא לא רוצה ללכת למצוא בהכרח את השורש. הוא שואל עד למצב שהוא מגיע לתשובה שהיא פרקטית מעשית ליישום שהוא שאל לפיו את השאלה. אוקיי. כלומר, אם אני שאלתי למה הכדור עבל ולא נופל ולא אף למעלה, יכול להיות שאני רוצה את זה בגלל שאני רוצה לשחק כדורסל, כדורגל. בסדר, אז שאני, שתגיד, יש כוח משיכה, זה בסדר. השאלה זה מה התכלית של השאלה. זה בדיוק העניין. שאלה מה תכלית השאלה, אם נגיד לדוגמה את השאלה, איך מגיעים לירושלים משם? לך לירושלים משם, אין לנו את זה, סגרנו את השאלה, את התשובה, אוקיי? אבל התכלית שלנו זה פה להבין מה האמת, למה זה באמת נופל, מה זה באמת קורה. זאת, תבין, זאת השאלה. כאילו אנחנו פה מדברים, בהנחה שאתה רוצה באמת להבין את המציאות, מה האמת. נניח שעכשיו, נגיד אתה שואל למה הכדור נופל, אבל אתה לא מספיק לך שיתנו לך תשובה, אתה רוצה את התשובה מהצד שלפני המפץ הגדול, מהצד של אלוהים, מהצד של האובייקטיבי. אתה לא יכול לקבל את זה, כי אתה עצמך, אתה שואל שאלה על מערכת שאתה נמצא בה, אתה לא נמצא מחוץ למערכת. זה נושא אחר, אבל נניח שאתה רוצה. אז איך אתה יכול לקבל את התשובה? אז נגיד לך. איך אתה יכול להיות בטוח שגם אם התשובה שתקבל היא תשובה נכונה, כל עוד אתה סובייקטיבי ולא מחוץ למערכת שעליה אתה שואל את השאלה? אז התשובה פשוטה, אתה לא יכול להיות בטוח. שזה בדיוק מה שלומר, שעל כל שאלה תהיה לנו, שעל כל תשובה תהיה לנו עוד שאלה. ולכן יש דרך מילות. אז אני מסכים איתך, אתה לא יכול בטוח, כי כל תשובה היא תמיד סובייקטיבית. אז אולי היא לא נכונה, אולי היא לא נכונה, אולי לא. אבל יש דרך מילות. מה הדרך המילות? שהדרך מילות הזאת נחשפת, כמו בפונקציה רקורסיבית, מי שמכיר, שכאילו איזה לופ כזה שאתה נכנס בלופ, עד שאתה מגיע לזה משהו שבמקרה הפתע חוצה. אבל יש פה קטע שאתה כאילו אם אתה מתעמק בו, אתה בסוף אתה קולה שבכלל אין לך בעיה, אתה כאילו אובייקטיבי, אתה לא צריך להיות אובייקטיבי כי יש משהו חדש. אם נגיד ניקח למה הכדור נופל, אנחנו נגיע למסובב הראשון, אבל בו זמנית אנחנו גם נוכל להוכיח שיש פה דבר ויפוכו, שמצד אחד הכל נעשה עם סיבה, מצד שני הכל נעשה בלי סיבה. איך אני נגיד מוכיח את זה? בוא נוכיח את זה בקצרה, שהכל נעשה עם סיבה ובלי סיבה. בצורה פשוטה, כי הסיבה, מה זה סיבה ומה זה אין סיבה, אם אנחנו נתבונן, אנחנו נגיע לנקודה שבה אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. כי נגיד לדוגמה, אלוהים עושה את הכל כי הוא רוצה, נגיד, אבל מה גורם לו לרצות? הוא, אבל כשהוא גורם לעצמו לרצות, הוא גורם לעצמו לרצות עם רצון או בלי רצון, אתה יכול להגיד אם, אתה יכול להגיד בלי. שניהם יהיו נכונים, למה שניהם יהיו נכונים? כי כשאנחנו אומרים מה גרם לו לרצות, זאת אומרת שהיינו במצב, יצאנו ממצב שבו אין לך רצה לא רצה, אין לך עוד את ההפרדה של רצה לא רצה. זאת אומרת שבסופו של תהליך אנחנו מגיעים להבנה שהסיבה, יש סיבה ואין סיבה מיכל אחד. אם יש סיבה לכל דבר, אם יש סיבה לכל דבר, אם אתה תחשוב על זה ותחשוב על אין סיבה לשום דבר, תראה אותו דבר. אם לכל דבר יש סיבה, זה אומר שכל דבר הוא הסיבה של עצמו, הוא עצמו הסיבה. כאילו כל כך סיבה שהוא עצמו יש סיבה למה זה ככה. ומה זה נקרא שאין שום סיבה לשום דבר, שזה גם כל דבר הוא הסיבה של עצמו. בכל מקרה, בסוף אתה מבין שיש סיבה ואין סיבה זה אותו דבר. וזה שיא השאלה. איך יכול להיות שיש ואין זה אותו דבר? וזה התשובה. שיש ואין זה אותו דבר, ואז אין לך פה עכשיו שאלות נוספות. זאת אומרת, אין לך פה לשאול איך, מה, מי, נגמר השאלות. בסוף, בסוף אתה מגיע לפרדוקס, יש ואין. זה אפשר לראות שם? כן. שההבנה, לפי יש שאני רוצה קורא, שההבנה הזאת שמדבר עליה, היא חייבת לעבור, אתה חייב לעבור תהליך בשביל לחוות אותה. זה לא שהוא, אני יכול להגיד גם כן, יש ואין זה אותו דבר. אבל ברגע זה שאתה חוקר ואתה חווה את זה, אז זה בא ממקום אחר לגמרי. כשאתה חוקר אז אתה חווה את זה. בדיוק. זאת אומרת, אני יכול להגיד לך יש ואין זה, ואתה תגיד וואלה יש ואין זה אחד, אבל אם אתה לא בא מהמקום דוגמה של יקיעה ושל חקירה, אז זה לא יהיה אותו דבר. זה נשמע אותו דבר, אבל זה לא אותו דבר. אתה יודע מה אני מתכוון?
הוא אומר... שזה אתה צריך לחקור. הוא אומר, השאלה היא זה, איך חווים את זה? נגיד שעכשיו קורה לך דבר רע, נגיד שאתה מפחד ממשהו. אם היית חווה שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, לא היית מפחד. כי מה שייך לפחד, זה הכל הקראי נגיד, אז מה ש... אתה יכול להגיד אני מפחד מהכל, אתה יכול להגיד לא מפחד משום דבר. אין כבר את המשמעות לפחד, כאילו, כי הכל אתה, כל דבר, אתה לא יכול להגיד אני מרגיש בטוח פה ומרגיש לא בטוח פה. מה זה נגיד פחד? פחד זה שבן אומר, פה יש חוקיות שלא מתאימה לי לרצונות שלי. אבל אם אין שום חוקיות, אז אין נגיד מה שייך יותר לפחד, אתה יכול להגיד, תמיד מפחד. אז אם אתה תמיד מפחד, אה? אתה אומר זה במה להיקרה, אז מה? לא, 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 לא במה להיקרה. פחד, אתה אומר, יש סיבה תוצאה, ואני חושב שלפי הסיבה תוצאה יקרה משהו שאני לא רוצה. אבל אם אין סיבה תוצאה, אז אתה אומר, אז אני תמיד מפחד, אתה יכול להגיד. אם אתה תמיד מפחד, אז אתה יכול להגיד, אני כבר לא מפחד. לדוגמה, בכל מקרה, הנושא פשוט, החוויה של יש סיבה ואין סיבה, היא משנה לך את המציאות. נגיד שמישהו, נגיד שאתה מתלבט מה לעשות, ככה או ככה, אם היית באמת מבין שיש סיבה ואין סיבה, זה אותו דבר, אז לא היית מתלבט כל כך מה לעשות. מה זה משנה מה אני אעשה? זה בכל מקרה קורה. החוויה התחושתית באמת משתנה כשיש את ההבנה המלאה? בתחושה של הפחד, התחושה באמת משתנה עם ההבנה? כן, למה כן? כי פחד זה תחושה, זה תחושה. שמי אחראי לתחושה הזאת? ההבנה. בן אדם רואה מול האירועים, מפרשן אותם בצורה כלשהי, נגיד ילד שרואה אריה, הוא מפחד ממנו? לא מפחד. למה בן אדם מבוגר שרואה אריה מפחד? מה ההבדל? הרי אתה עצמך, פעם שראית אריה, לא פחדת, למה עכשיו אתה מפחד? זה אותו אריה. מה, לפני 10 שנים לא פחדת, עכשיו אתה מפחד? זה אותו דבר, מה זה? לא, אבל אני מפרש את זה אחרת. ילד פוחד מאריה? אבולוציונית, יש מנגנוני פחד אבולוציונית. במקרה מצאת את החיה היחידה שלא מפחדת. החיה, אתה יכול להגיד, אוטומטית, אינסטינקטיבית מפחדת, שגם זה לא כל כך נכון. איך לפחד ממה ששולד אמרות? למה שילד מפחד מאריה? קח ילד, שים אותו ליד אריה, תבדוק אם הוא פחד. קח ילד, תכלס, תבדוק, שים אותו ליד אריה, תראה, הוא לא בורח. הוא הולך משחק איתו. אני לא בטוח ש... תבדוק. אני אומר לך, כשאני ראיתי ילדים, היו משחקים עם אמסטאפים, שכל הדברים כבר דין להם פחד מוות, והתינוק בא אל האמסטאפ, אני לא צ'אפ חדור על זה. כן, סתם דוגמה ככה מהזה. אבל לעומת זאת, כראה מודלים כבר, אנחנו יפחדים. להנמיך. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אני לא יודע. תקשיב, ילד לא יכול לפחד. נסביר לך למה ילד לא יכול לפחד. פחד זה תוצאה של רצון. אתה לא יכול לפחד בלי שיהיה לך העדפות. בן אדם שרוצה להתאבד והוא הרי הוא מפחד, הוא לא מפחד כי הוא רוצה להתאבד. אתה מסכים איתי? פחד זה תוצאה של רצון. אני רוצה לחיות, אני לא רוצה למות, אני יודע שהדבר הזה יגרום לי למות ולכן אני מפחד ממנו, כי יש לי התנגשות עם הרצון. אבל אם אני אתן לך דוגמה, נגיד שעכשיו אתה רואה אריה בובה. הנה, בוא נעשה אחרת. נגיד שעכשיו אתה רואה אריה ומפחד ממנו, ואז אומרים לך, אתה יודע, זה לא אריה אמיתי, זה רק בובה, אתה מפחד ממנו? לא, אבל זה אותו אריה, למה אתה לא מפחד? אותו דבר, לא השתנה כלום. כי אתה מפרש אותו אחרת. בגלל הידיעה. אוקיי. עכשיו, זאת אומרת שפחד, את שאלת האם ההבנה משנה את הפחד. את התחושה עצמה. כן, כן. עכשיו, זאת אומרת שפחד הוא תוצאה של פרשנות. עכשיו, למה בן אדם לדוגמה, עכשיו בוא אני אתן לכם את זה מכיוון אחר, למה בן אדם מפחד? כי יש לו רצון. אבל אני רוצה להגיע לשם, אני רוצה להגיע לשם. אם לא היה לך רצון, לא היית מפחד. אם היית אומר, אני שני המקומות, כל וריאציה טובה לי, אז מה אתה מפחד? תמות, תחיה, זה הכל טוב לך באותו מידה, אתה לא שייך לפחד. עכשיו, למה יש לבן אדם רצון להגיע לפה ולא להגיע לשם? כי הוא מפרש את המציאות בצורה של נפרדות. הוא אומר, יש לו משמעות למציאות, בוא נלך את זה מכיוון אחר, יש לו משמעות למציאות. יש לו תכלית, הוא אומר, זה טוב, זה רע. אם בעיני בן אדם הכל היה טוב או הכל היה רע, או שלא היה שום משמעות לטוב ורע, אז לא נכון שהוא לא היה זז מהמקום, זה לא נכון. הוא היה זז או לא זז, זה לא משנה כבר אם הוא זז או לא זז. לא היה עבורו משמעות לי אם הוא זז או לא זז. כי להגיד שהוא לא זז, זה מה שהוא יכול להגיד, אז מה יניע אותו? אתה יכול לשאול שאלה אחרת, זה כמו מה מניע את המציאות, כי אם אין לו שום רצון, איך מניע? אתה רוצה שאלה אחרת, אבל... זה באמת שאלה מעניינת. בסדר, זה שאלת השאלות. איך משום דבר נהיה משהו? זה כל הזמן שאלת השאלות. אבל רגע, אבל מה אני בא לומר? אני בא לומר שאם... עכשיו, ולמה האדם אומר זה טוב וזה רע? כי הוא חושב שלמציאות שלנו יש תכלית. יש איזו מטרה שבשבילה יש את המציאות,
מטרה כלשהי, ואז אם זה משרת את התכלית זה טוב, אם זה לא משרת את התכלית זה רע. עכשיו, לא יצויר שבן אדם מהצד שלו היה חווה שאין הבדל בין תכלית לאין תכלית, אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, אין הבדל בכלל. כאילו, נגיד, הוא היה מבין שאלוהים רוצה את המציאות הזאת ולא רוצה אותה בדיוק באותה מידה. עכשיו, אם אתה באמת מבין את זה, באמת מבין את זה, ואתה חווה את זה, אז לא שייך שתגיד, טוב, יש תכלית לעולם, וזה טוב וזה רע, ואז את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, ואז אני מפחד. אני אתן לכם דוגמה. בסיפורי מעשיות של רבי נחמן יש סיפור על הבעל תפילה. יש שם את הסיפור על הכתות, שכל אחד חשב מה תכלית החיים. והייתה כת שחשבה שתכלית החיים זה לרצוח. הם הגיעו, חשבו, כמו שיש אנשים שהקים ארגון זקה, כדי זה, הם, לא, דרך אגב, זקה זה לא קשור, זקה זה של הגופות. נגיד, כמו שיש כאלה ארגון הצלה, הם עשו ארגון חבלה. הם כאילו, הבינו שתכלית החיים זה להרוג אנשים, זה התכלית, זה משמעות החיים. למה? למה הם הבינו את זה? כי אתה יכול להגיד, אולי אלוהים לא רוצה את העולם, אנחנו עוזרים לו להשמיד אותו, לדוגמה. אתה יכול להגיד, אולי תכליתם של כל הדברים זה להיגמר, אולי תכליתם של כל... הרי כל האנשים הולכים למות, אז בוא נזרז את התהליך. כאילו בוא נגיע לתכלית יותר מהר. יש פה שני תהליכים. מצד אחד אנשים נולדים, אז אתה יכול... אז זאת אומרת שיש משמעות לחיים. אז בוא ננסה לשמר אותם. מצד שני אתה יכול להגיד, אבל כולם מתים. לא, אבל הם מתים. לא, זה לא נכון. מתים ונולדים בו, יש לך... בעיקרון יש לך את אותו דבר. יש תהליכי לידה ותהליכי מוות מקבילים כל הזמן. לא, בפדר, בן אדם נניח ואין גיגולי, אוקיי? בן אדם חי 70 שנה והזמן נצח, אז מה, זה כלום. לא. עוד פעם, יש תהליכי מוות ותהליכי חיים, תמיד. קח את העצים בחוץ, הם נולדים ומתים. גלוב, גם בני אדם, כל דבר בעולם, יש לו התחלה וסוף. דברים מתחילים ודברים נגמרים. עכשיו, אתה יכול להסתכל על תכלית החיים משני הצדים, אתה יכול להגיד, יש תכלית לשמר, אם הדברים מתחילים, אז בוא נזדהה עם הרצון לשמר אותם. אתה יכול להגיד, לא, אבל אם הדברים נגמרים, אז בוא נזדהה עם הרצון לחסל אותם. עכשיו, מה אני בא לומר? שאם נגיד בן אדם, למה זה נכון גם הקונספט של לחסל אותם? כי אלוהים לדוגמה, אתה יכול להגיד, נגיד שהוא רוצה את הכל, הוא רוצה את הכל. עכשיו, אתה יכול להגיד, אם אלוהים רוצה את הכל, אנחנו תפקידנו במרכאות לעזור לו לשמר את מה שהוא רוצה. אם הוא רוצה, אנחנו נעזור לו. מצד שני, ואז אתה שואל, אבל למה הוא רוצה את הכל? זאת אומרת, רגע, זה בלי רצון, הוא רוצה את הכל. כי עוד לא רצון שהוא רצה. את הרצון הראשון. הרי לפני נקודת ההתחלה, בכלל עוד לא היה הבדל בין אלוהים לבין רצונו. עוד לא היה בכלל הבדל בינו לבין דעתו, לבין אישותו, לבין רצונו, לבין מחשבתו, עוד לא היה שום הבדל. אז אתה יכול להגיד, אם כל הבריאה הזאת היא ללא שום רצון, אז אולי בכלל דבר רע, אולי כפייה, אולי צריך לחסל אותה לדוגמה. אבל אם אתה בהבנה כזאת, יש אצלך תמיד ההשתוות בראש. אז אתה לא מזדהה עם דבר מסוים. אז אתה לא מזדהה עם דבר מסוים, איך תפחד? יש דבר טוב בלחוץ, יש דבר טוב בלמות. זה לא, אין פה זה. אז כרגע אתה נמצא בחוויה שיותר טוב לחיות, אבל אם במקרה אתה צריך למות, אז אתה לא מפחד מזה, זה לא מפחיד אותך כל כך. עכשיו, אבל זה צריך הבנה. שההבנה תהיה בתוך אדם. כי אם בן אדם שומע את זה כאיזו הרצאה מעניינת, אז הוא גם חווה את זה כהרצאה מעניינת. אבל אם הוא על בשרו, שואל את עצמו לדוגמה, מה הסיבה שאני עושה את מה שאני עושה? מה הסיבה שאני רוצה את מה שאני רוצה? השאלה בנאלית, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? בסוף הוא על כוחו יחווה שאין הבדל בין רוצה ללא רוצה, אין הבדל בין סיבה לאין סיבה. על עצמו, רק שיחקור פנימה. הבנו? ההבנה היא תוצר של עבודה, של מחקר. אם אתה מבין, אתה שומע ומבין, זה לא תופס. צריך לחפור. אבל איך לחפור? איך? על ידי שאלות. השאלה, כן, שאלות. זה הדבר הקדוש ביותר בעולם, זה שאלות. סתם, הדבר הקדוש ביותר זה התשובות. אבל לא, אבל בעיקרון, אבל להגיד, מי שרוצה להתקדם חייב לשאול שאלות. כל יום לקום בבוקר ולחפש 10 שאלות חדשות. סיימת למצוא את התשובות, עכשיו עוד 10 שאלות. כל מיני שאלות. שלא יהיה לך רגע אחד בלי שאלה. כי השאלה מביאה לך תשובה ויש לך התחדשות. גם אני לדוגמה, כל דבר, נגיד שאני רואה, אני שואל את עצמי, למה זה ככה? אני במקרה כבר יודע את התשובה, אני לא יכול לחפש. התחלתי לראות את המלאד, ראית? עוד פעם, אני אגיד מה שאמרתי. אני נגיד עכשיו, עכשיו שסיפרתי בהתחלה על היפה והחנון, ואיך באה לי המחשבה הזאת,
בגלל ששאלתי את עצמי שאלה, שאלתי את עצמי למה, מה המשמעות של הדבר, ואז מצאתי את התשובה. אבל מה ההבדל? ההבדל הוא שכל האנשים, זאת אומרת שכדי לחוות התחדשות אתה חייב לשאול שאלה. ההתחדשות היא שכלית, היא רעיונית. תבינו משהו מסוים, בסופו של כולם רוצים ליהנות. אבל יש לך לימית בסוף לכמה אתה יכול ליהנות. נגיד לדוגמה שלאכול זה הנאה, נניח, אבל יש לך לימית כמה אתה מסוגל לאכול טכנית. נניח שיש לך את כל האוכל שבעולם, נניח, אבל יש לך לימית כמה הגוף מסוגל לאכול, לימית. כן, גם אתה מרגיש את ההנאה בהתחלה יותר לאט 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 זה גם יורד. כן, כן, אבל נניח שלא היה יורד, נניח, יש לימיטים, אתה מוגבל. עכשיו, יש רק דרך אחת, עכשיו, יש שלב מסוים שאנשים שנהנים מספיק בחיים, כבר לא מעניין אותם יותר ליהנות דווקא, מעניין אותם לחוות ריגושים. אומר, עזב אותי ליהנות, לא רוצה להיות, אני רוצה, תרגש אותי. מבחינתי אפילו תפחיד אותי, רק תרגש אותי במשהו. יש אנשים שמשלמים כסף כדי מחול באים, כדי להיות בצהל בשביל לעבור את כל העניין. הוא רוצה לחוות את המלחמה. הוא משלם כסף כדי לחוות פחד. אוקיי? עכשיו. בשלב כלשהו אתה כולל שגם זה כבר מוגבל. הכמות, מה תרגש את עצמך? תלך, תראה עוד סרטים מפחידים, כבר עזור. ראית, אתה לא, לא מרגש אותך יותר. מה? מה אתה יכול לראות? עוד זוועות ראית? מה מחדש? בסופו של דבר ההתחדשות היא חייבת להיות משהו שינוי בתוכך. כי אתה מוגבל בכמות היכולת שלך לשנות את המציאות. השינוי צריך להיות בתוכך. מה זאת אומרת? איך אתה... המציאות בעצם לא משתנה, היא די קבועה. מה שמשתנה זה... כן, באופן יחסי גם כאן הדברים לא משתנים כל כך. עכשיו, עכשיו, מה זה אומר? אני לדוגמה זה ממני פשוט. אני ישבתי וזה וזה, ואמרתי, טוב, עכשיו איך אני נהנה יותר? הבנתי שכדי לחוות משהו חדש, אתה חייב לשנות משהו בתוכך. מה זאת אומרת לשנות משהו בתוכך? אם לדוגמה, נגיד עכשיו אתה רואה אריה, אתה מפחד ממנו, אז מסבירים לך שהוא בובה, אז אתה לא מפחד ממנו, מה השתנה? התפיסה שלך אותו. נגיד שקורה לך משהו רע, אז מסבירים לך, לא, זה לא רע, זה בכלל טוב, זה אותו דבר פה, אבל אתה חווה אותו אחרת. זאת אומרת, שהבנתי שכדי ליצור חוויה, צריך לשנות את התפיסה על העולם. אם תתפוס את המציאות אחרת, אז תחווה, אז תחווה אחרת את ה... לא, הוא לא מת, אבל לא מת, הוא בגן עדן, זה מרגיע. כאילו שהוא על החוץ, תבין משהו, ילד, ילד, נגיד שמישהו מת, אם הוא לא מת, בסדר, אין לו בעיה. אבל בגלל שעשית לו כל כך דרמה לפני, אז חבר'ה צריך להגיד, לא, לא, הוא לא באמת מת, הוא רק עזר. ילד מבחינתו, אם באינסטינקט הבסיסי, הוא אומר, תקשיב, מתים ונולדים ומתים, בסדר, אין לו עם זה, הוא לא לחוץ, הוא לא, אין לו זה. אבל הוא יכול להיות קטן, שעדיין לא... אבל ההכחשה היא כל כך גדולה, היא כל כך, אנשים כאילו כל כך חיים בהכחשה למוות, שברגע שהוא הילד מת, אתה כבר צריך לתת טיפול פסיכולוגי, שהאבא מת, אתה צריך לתת לילד טיפול פסיכולוגי, למרות שלא צריך... לא רק הכחשה, זה התנגדות, למה? כי נעשה אותו דבר. כן, למה יש הכחשה? בגלל ההתנגדות. כן, בגלל ההתנגדות. אבל זה סתם. זה סתם ההתנגדות הזאת. כאילו, זה לא, אין איזה שום משמעות. זה להתנגד. יש היבט כזה, ויש היבט... לא, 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 לא בקטע שזה לא, אני ידעתי, לא, לא עוזר, זה לא נכון, לא להתנגד כי זה רע. השאלה, לא אם זה עוזר או לא. השאלה אם זה ההתנגדות היא נכונה או לא. היא לא נכונה משום שבמציאות יש תהליכי מוות ותהליכי לידה, ושניהם שלמים. אתה לא יכול להגיד, זה יותר טוב מזה, מי החליט שזה יותר טוב מזה, מה, כמותית, כאילו אין... יש תהליך כזה, ויש תהליך כזה, אתה יכול להגיד שיש יש לידה לתוך העולם שמעבר, ויש מוות לתוך העולם שלנו. אבל יש מצד הפוך. תגיד, אנשים שמתים שם נולדים פה, אנשים שמתים פה נולדים שם. הפוך. בכל מקרה, מה אני בא להגיד? שהחוויה, אתה בתוכך אמור לשנות, לשנות משהו. ואז... אתה לא מוגבל ב... עכשיו, אז אתה לא מוגבל. עכשיו, איך אתה יכול לשנות בתוכך משהו? איך בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהוא יחווה את המציאות הקיימת בצורה? נגיד, בן אדם אומרים לו, אוקיי, אתה, יש פה קיר. עכשיו, אוקיי, הוא נהנה מהתמונה. עכשיו, נהנה מהקיר. עכשיו, הוא אומר, איך אני יכול לחוות את הקיר הזה אחרת? איך? בן אדם, נגיד, נמצא בבית כלא. עכשיו, אתה בבית כלא, זה, זה מטווח החוויות שלך. איך אתה יכול לחוות אחרת את הדברים? על ידי שתשאל שאלה. מה זה הקיר? למה אני פה? מה הסיבה שאני פה? למה יש פה קיר? למה הקיר ככה? תנסה להבין את הדבר. ואז אתה כל פעם תחווה התחדשות בחוויה שלך את הקיר. הקיר נשאר ואתה נשארת מולו. ואתה כל פעם חווה אחרת. לכן השאלה היא הדבר החשוב ביותר, כי השאלה היא מושכת אליך תשובה. שאלה לגבי הזה.
ההתעסקות שלי בזה, משהו שאני עברתי גם כן, אבל אני כבר לא שם, בכל אופן, אנשים ששואלים, הם מפחדים להשתגע. אתה שם, אבל אתה לא יודע שאתה שם. כולם שם. עד שאתה לא מגיע לסוף, אתה תמיד שם. לא משנה. לא, זה משנה, זה הבנה חשובה. אני לא שם. עד שבן אדם לא מגיע לסוף הדרך, הוא נמצא בכל הבאגים האפשריים. צודק. לא משנה. למה אנשים מפחדים להשתגע? אנשים מפחדים להשתגע. מה הקטע? כי השאלות האלה יוצרות בין, מגדיל להם את הפחד הזה של וואי, בוא, אני... תראה, אני משוגע. יש רק שתי אפשרותו שכן או שלא, נכון? אתה... בוא נזרום. אם אני לא משתגע, אם אני לא משוגע, אז הנה, זו הוכחה שלא משתגעים בסוף. ואם אני משוגע, אז מה רבי להיות משוגע? מה הטעם אמר, מה החכם? ניסית? רגע, שנייה, לא, אני אדבר את זה. מה הטעם אמר לחכם? החכם הסתלבט על הטעם, אמר, תראה, זה טיפש אתה, זה, אבל אז הטעם אמר לחכם, אתה עם כל השכל שלך לא יכול להיות משוגע כמוני. תבין? כאילו, נגיד, עכשיו יש איזה בא, אני אומר, אני טיפש, לא מבין. אבל החכם עם כל השכל שלו לא יכול להיות טיפש כמוני. זה דבר ראשון. זאת אומרת, דבר ראשון, מה רבה להיות משוגע? בוא נדבר קצת על הנושא של פחד להשתגע, אוקיי? אז קודם כל, למה אנשים מפחדים להשתגע? בגלל שהם משוגעים. כאילו, תקלוט את הקטע, הוא כבר משוגע, הוא מפחד להשתגע. בן אדם נמצא בבית משוגעים, בא אליו הרופא, אומר לו, אני מפחד שתשגע אותי. עכשיו, למה הוא אומר את זה? כי הוא משוגע. קודם כל, אני מדבר ברצינות. הבן אדם מפחד להשתגע רק כי הוא משוגע. שזה כאילו, זה אבסורד, כאילו, הוא לא קולט. הוא משוגע, הוא מפחד להשתגע. עכשיו, זה נכון בעיקרון לגבי כל פחד. אני אומר, כעיקרון, כל פחד. למה הוא מפחד מזה? כי הוא משוגע. למה הוא מפחד מזה? כי הוא משוגע. למה אתה מגדיר אותו כמשוגע? ביחס למציאות? כי למה אתה צריך לפחד? אם תסביר לי למה לפחד... תראה, מה זה משוגע? מה ההגדרה של משוגע? בוא נבדוק, מה זה משוגע? מה ההגדרה של משוגע? בוא נסבור את זה. ולמה אני מפחד להשתגע, נכון? מה הכוונה? אני מפחד לעשות דברים בלי סיבה. או אני מפחד ש... לעשות דברים... לא, מה אכפת לך מהאנשים? מה אכפת לך מהאנשים יחשבו? זה לא מה שאתה חושב. זה אחד הפחדים הגדולים שלהם. מה אנשים יחשבו עליך? זה נראה... אנשים מחפים את זה. להשתגע פחד מאיבוד שליטה. שנייה, דעתי, ידעתי על איבוד שליטה. עכשיו בוא נניח שאתה מאבד שליטה. עכשיו שנייה, יש שתי אפשרויות. או שאתה עדיין ממשיך לפעול בצורה רציונלית או שלא, נכון? כן. נניח שעכשיו מישהו בא, לקח לך את הבחירה. הפך אותך להיות רובוט. עכשיו יש רק שתי אפשרויות. או שאתה עדיין ממשיך לפעול רציונלי או שלא. אבל אם אני לוקח לך את הבחירה, ואתה עדיין ממשיך לפעול בצורה הגיונית, אכפת לך? מישהו הבן את השאלה? זו שאלה פשוטה. בן אדם אומר, אני רוצה לבודד את הנושא. לבודד את הנושא. בן אדם אומר, אני מפחד להשתגע, מפחד לאבד שליטה ולהשתגע. תמיד עושים עסקת חבילה אחת. בסדר? עכשיו, אם בן אדם היו לוקחים לו את הבחירה, האם זה מוכרח שהוא יתחיל להתנהג בצורה של משוגע? לא. לא מוכרח, יכול להיות שיקחו לך את הבחירה ועדיין עשו לך טובה ויתנו לך להתנהל כאורייה נורמלי. דוגמה. בוא ניתן דוגמה. בן אדם אומר, אני מפחד להשתגע. כן. מה זאת אומרת? אתה מפחד להשתגע ושיאבד שליטה ושלדוגמה אני אקפוץ לכביש, נניח. דוגמה, בוא ניקח דוגמה, אוקיי? נכון? הפחד שלך זה שיקראו לך משוגע? לא. הפחד שלך זה שתאבד שליטה? לא. הפחד שתעשה דבר שאתה לא רוצה לעשות אותו, שהוא לא הגיוני. כן. זאת אומרת שלא יצויר שהוא לוקחים לך את הבחירה ועדיין היית ממשיך לפעול בצורה הגיונית, היה אכפת לך? מה אכפת לך? זה אפילו יותר טוב, אתה לא צריך לחשוב מה לעשות. בוא נעצור. לוקחים לך את הבחירה ואז מה הכוונה? אתה היום יש לך בחירה, נגיד. אם הכל ידבר את הבחירה, אז מוכחים אותי מה לעשות. נגיד יש לך בחירה, נגיד שכן. כן. יש לך שכל, נגיד שכן. אם יש לך בחירה ושכל, אז אתה פועל רציונלית, נכון? כן. אתה עושה תמיד את הדבר הטוב יותר עבורך. נכון? הגיוני, אם יש לי שכל בחירה, הוא תמיד בוחר, אתה הכי טוב. כן, עכשיו. מצב שלוקחים ממני את הבחירה. עכשיו שנייה, עכשיו נגיד שיקחו לך את הבחירה, כן. ואפילו, ונגיד לקחו לך את הבחירה, נגיד נשארת עם שכל. נגיד לקחו לך את הבחירה, ועדיין, ההוא שלקח לך את הבחירה, הוא עדיין מפעיל אותך בצורה שבה אתה היית פועל לפי השכל שלך. זה מפריע לך? לא. שאלה איך אני אחרא. זה מה שאני שואל. אם הוא לקח ממני את הבחירה. עכשיו אני פועל על פי ההנחיה שלו. מה זה מפריע לך? מה אכפת לך? אם אתה עדיין ממשיך לעשות את אותו פעולות רגילות, מה אכפת לך אם תהיה עם בחירה או בלי בחירה? אני לא יודע איזה פעולות יש מיני מסע. הרגשות זה היום. אותו פעולות. היום אתה נורמלי, כן. אתה לא צריך שלקחו לך? אני בוחר.
היום אני בוחר. כן, כן, נגיד שעכשיו לוקחים לך את הבחירה, אני לוחץ על הכפתור, אין לך בחירה, שולט בך, אבל עדיין עושה את הפעולות שאתה רוצה לעשות אותן. שאתה היית עושה גם אם הייתה לך בחירה. אוקיי, אם זה ככה, זה לא מפריע. לא מפריע לך. זאת אומרת, לא רק שזה לא מפריע, זה אפילו עוד יותר כיף. לא צריך להתאמץ. נכון. מהיבט מסוים יותר. אתה יכול להגיד, אני רוצה לבחור. הצלחתי רגע. אני סולח לך. אם אתה לוקח את הבחירה, זאת אומרת שהרמת התודעה שלך ירדה, אין לך תודעה. למה? השאלה אם נכון לך הרבה. למה? זה לא נכון, למה? לא יכול להיות שאין לך בחירה. אני אגיד שאני תופס לך דעת, מזיז אותה, יש לך בחירה? לא, יש לך תודעה שמלזה יש לך. לא, יש לי בחירה, יש לי בחירה להתנגד לך. לא, נגיד שאתה לא יכול להתנגד. נגיד זה כוח מופעל, אתה לא יכול להתנגד. אין, תפסו אותו, 10 אנשים בסדר, לא... בסדר, אתה, התוצאה תהיה לפי מה שאתה רוצה. אבל התודעה אבל לא יש לך. אבל אני בחרתי, בתוצאה, אם הבחירה שלי היא כן ללכת איתך. אין לך בחירה. אז התוצאה מבחינתי חיובית. נכון, נכון. אם אני בחרתי להתנגד, אז לא משנה שהתוצאה היא אותה תוצאה, התוצאה בשבילי שלילית. נכון. אבל שם. ברגע שלקחת את הבחירה, אז אני לא, אני לא מודע למה שקורה ולתוצאה שקורה. אני לא מסכים איתך, לא מסכים איתך. בוא נשאל שאלה אחרת. עכשיו תופסים לך את היד. תופסים לך, נגיד שיש אש, ותופסים לך, אתה מקרבים אותה לאש, אתה סובל. אבל אם נגיד יש אש ואתה עומד ליפול, ותופסים, נגיד שעכשיו אתה הולך ברחוב ואתה שיכור ועומד ליפול, מישהו לוקח לך את הבחירה, תופס אותך ומוזיז אותך מהכביש. זה טוב לך? לקחו לך את הבחירה, זה טוב לך? זה טוב לך, אתה עדיין מודע, אתה אפילו אומר לו תודה על זה שהוא עשה במקומך את הפעולה ההגיונית. אם הוא שיכור לגמרי, הוא לא מודע. לא משנה על השיכור, אתה יודע את הדוגמה. התודעה הולכת, לא משנה. אני לא מסכים, מה זה תודעה? לא. רגע, שנייה, שנייה. אתה רק תזכור שאנחנו צריכים לתת לך תשובה לפחד להשתגר. סבבה. אתה תזכור, לא, לא, אנחנו עוברים, בסוף נחזור את המידע שאתה תגיד. לא, אבל אני רוצה פה, אני מדברים פה על הקטע הזה שחוזר על עצמו, בחירה חופשית. לא, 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 אני רוצה איתו שנייה. אני רוצה לו, כי הוא שאלה נושא, לגבי הנושא של תודעה ובחירה. מה זה תודעה, מה זה מודעות? אני מבין את עצמי יותר. כן, תסביר, תסביר. העניין הוא שאתה מסתכל על העניין של בחירה ותודעה, אולי מהצד החיצוני, ואני מסתכל על זה מההיבט של זה שלקחת ממנו את הבחירה. ברור, אוקיי. אם אתה לקחת ממנו את הבחירה, התוצאה שיוצאת כתוצאה ממה שקורה, מבחוץ, היא לא משנה את העניין הזה של אם יש לו בחירה או אין לו בחירה. קשה לי להסביר את זה. מה זה בחירה? בחירה זה היכולת, זה הבחירה. זה תחושה. כן, זה התחושה הפנימית שאתה יכול להתנגד. לגבי משהו חיצוני, אם זה שלילי או חיובי. כלומר, אם... לא, לא, לא נכון. אם משהו... אבל זה לא נכון. אם לך קורה ויש לך אפשרות להחליט אם זה שלילי או חיובי, מבחינתך יש בחירה. אם לקחת את הבחירה... נכון, בצורה, לא התכוונתי לזה. אתה נגיד שיש קיר, אתה יכול להגיד טוב או רע. אבל יש לך בחירה אם הוא יהיה או לא? אין לך בחירה אם הוא יהיה או לא, בכל מקרה. עכשיו נגיד יש שמש בחוץ. דוגמה. אתה אומר, אני רוצה שהיא תזוז שמאלה. אז אתה אומר ספציפית למאורה מסוים, אתה לוקח לי את הבחירה. אתה שנייה, אתה מדבר... אתה חידדת. אתה אמרת, לא מדובר על הבחירה מה להרגיש. לא מדובר על לקיחת הבחירה, אתה צודק. אתה אומר כזה דבר, לא מדובר פה על לקיחת הבחירה לגמרי. כי לקיחת הבחירה לגמרי פירושו לקיחת כושר השיפוט. כן, לקחו לו את הבחירה, הוא גם לא יכול לבחור מה להרגיש, הוא לא יכול לבחור מה לחשוב, רגע. שנייה, הוא לא יכול לבחור. רגע, שנייה, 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 רק בוא נחדד. אין מה שמניע. רק חכה, אנחנו בוא נחדד. אתה אומר כזה דבר, יש לאדם, אני דיברתי איתו, אם יקחו לו את הבחירה, איך לפעול, לא מה לחשוב. כי מה שאלתי אותו, אמרתי לו, אם יקחו לך את הבחירה, איך לפעול, מה תרגיש? זאת אומרת, שעדיין יש לו בחירה מה להרגיש. אמרתי לו, הכוונה, כן, כן, בסדר, בסדר, חידדנו. בסדר. אז אני, תראה, הוא שאל, הוא אמר שבן אדם מפחד להשתגע ומפחד לאבד שליטה. כן. עכשיו, מפחד לאבד שליטה, הוא לא התכוון להגיד מפחד לאבד את הבחירה לגמרי. כי אם אתה מאבד את הבחירה לגמרי, אין לך כבר יותר שאלות בכלל, אוקיי? הוא מתכוון להגיד שהוא מפחד לאבד שליטה, ושהוא יהיה מודע לכך שהוא מאבד שליטה, ושהוא לא יהיה מרוצה מזה שהוא מאבד שליטה. זה משהו קצת לא הגיוני. נכון? כן. זאת אומרת, הוא עשה את ההפרדה בין אני מאבד שליטה על פעולותיי, אבל עדיין אני מודע לפעולותיי, ועדיין יש לי רצונות ביחס אליהם, שאני עדיין בוחר מה להרגיש. אז אני שואל אותו, אם יקחו לך את
בחירה מה לעשות, איך תרגיש. ואז הוספתי לשאלה, בהנחה שיקרו לך את הבחירה מה לעשות, אבל עדיין יגרמו לך לפעול כפי שנראה לך הגיוני שאתה אמור לפעול, האם זה יהיה לך יותר טוב או פחות טוב? ואמרת שזה לא משנה. ואפילו נתנו היבט, נכון? אפילו נתנו היבט מסוים, אפילו שזה יותר כיף. וואלה, אני עושים לי את הבחירות הנכון, אבל שאני צריך לחשוב. אתה יכול להגיד שזה גם רע, כי הרסו לי חוויה מסוימת. לקחו לי את הספקות, גרמו לי לא להרגיש רע. בסדר, אבל בוא נדבר על ה... אתה לא מפחד מזה שלא יהיה לך בחירה, אתה מפחד מזה שיהיה משהו שאתה לא רוצה. נכון. זאת אומרת, שמה בעצם מהות הפחד של... אז אתה לא מפחד להשתגע, אתה מפחד שתעשה משהו שאתה לא רוצה. אתה לא מפחד להשתגע, אתה לא מפחד שיקחו לך את השליטה. אתה מפחד משהו, אתה מפחד ממה שכל אחד מפחד. מהם שהולך בכביש, מפחד להידרס. מה זאת אומרת, מפחד להידרס? מפחד שיקרה משהו שהוא לא רוצה. מה זאת אומרת? הוא מפחד שתהיה מציאות שבה רצונו לא יתאם למציאות. זה אותו פחד, פחד להשתגע, פחד לאבד את זה. בוא נשאל את זה עוד. הפחד להשתגע פירושו, אני מפחד להגיע לסיטואציה שבה המציאות תהיה בצורה מסוימת ואני לא ארצה אותה. זה כל הסיפור. הפחד בין המצוי לרצוי. כן, אבל בוא נלך את זה עוד צעד. למה פה הפחד? לא, פחד, עוד פעם, זה אותו פחד. למה פה זה נעצרים? אנחנו לא נעצרים פה. חכה, לפני שאנחנו הולכים קדימה, קודם כל צריך להבין את מה הבנו. הבנתי, תסביר. הבנתי שהפחד של כולם בעצם, שהמצוי הוא לא רצוי. שהוא לא יהיה רצוי. הוא לא יהיה רצוי. עכשיו, הבנת שזה אבל אותו פחד בכל הפחדים, שדבר אני אפרד מהאש. זאת אומרת, הפחד להשתגע על זה, זה בעצם מבטא מה עכשיו, מה זה מהות הפחד להשתגע, מה הולך פה? בן אדם מניח, בן אדם לא רוצה שיהיה נגד רצונו, הוא רוצה שיהיה כמה שפחות נגד רצונו. והוא מניח שאם הוא יעשה פעולות מסוימות, אז המציאות תהיה פחות, תהיה יותר כרצונו. הוא מניח שאם הוא יעשה פעולות מסוימות, אז המציאות תהיה יותר כרצונו ופחות נגד רצונו. ואז הוא מפחד שאם הוא ישאל שאלות מסוימות, זה ימנע ממנו לשלוט במציאות, ואז כמות המקרים שהם נגד רצונו יגדלו. נכון? כן. אתה תסביר. אמרת, כן, הוא לא הבין, תסביר. לא, לי זה נראה פשוט כמו שאתה אומר. תחזור על זה עוד פעם. אתה רוצה משהו, אתה לא מקבל אותו, זה המצב שאליו אתה מגיע. אתה רוצה משהו ואתה לא מקבל, אתה מקבל הפוך למה שאתה רוצה. אוקיי. זה מפחיד? הפחד מזה, אתה מפחד. מה פירוש הפחד להשתגע? למה אנשים מפחדים להשתגע? מה מהות הפחד? עוד פעם, פחד פירושו, אני לא רוצה שהמציאות תהיה נגד רצוני. יפה, עכשיו, מה זה פחד להשתגע? פחד להשתגע, בן אדם מניח שאם הוא נורמלי, אז הוא עם החוכמה המדהימה שלו גורם למציאות להיות יותר כרצונו, כי הוא מצליח לדוגמה לשרוד ולסבול יותר. עם כל החוכמה שלו הוא מצליח לשרוד יותר ולסבול יותר, ממש. הוא מצליח להפחיד את עצמו יותר, יותר להחז בדברים, אז הוא מפחד פחות. עוד שבתכלס, ככל שאתה מוצלח, אתה מפחד יותר. יש לך יותר הישגים, אתה מפחד לאבד אותם. אם אתה הומלס, אתה לא מפחד, מה אתה מפחד? מה יקחו לך? אתה הולך לוקח הלוואה, אף אחד לא יכול לקחת לך שום דבר אם לא תשלם. מה יקחו לך? נכון? עכשיו, אבל אם אתה אדם מוצלח, אתה מפחד, רגע, אולי יקחו לי את זה, אולי יקחו לי את זה, אולי יקחו לי את זה. אבל האדם עם השכל המדהים שלו, הוא חושב בטעות, כי הוא הרי נורמלי, כן, לכן אמרתי, זה הכל זה לא מחלת שיגעון אחת, אבל האדם בגלל שהוא מאוד חכם, אז הוא עם החוכמה שלו חושב שהשכל שלו עוזר לו, המודעות, הוא חושב שהמודעות שלו גורמת לכך שהמציאות יותר תתאים לרצונו. אוקיי? ואז מה קורה? ואז הוא מפחד שאם הוא לא יהיה בתוך דעתו, אם הוא יצא מדעתו במחרות, ועדיין תהיה לו מודעות אישית, אז יהיו יותר מצבים שבהם המציאות לא תהיה כרצונו. זה הבנו? כן. עכשיו רגע, שנייה. עכשיו, מה זה בעצם אומר? שמה זה נקרא, מה זה בעצם אומר? שמה זה נקרא משוגע? מה ההגדרה של משוגע? עכשיו, הפחד הזה שעכשיו דיברתי עליו, הוא תיארתם אותו בצורה של פחד להשתגע. אבל למה קראתם לו פחד להשתגע? כי מה זה נקרא משוגע? משוגע פירושו בן אדם שפועל ללא סיבה. נכון? ללא סיבה הגיונית, נגיד. סיבה הגיונית. ללא סיבה רציונלית. ומה זה נקרא הגיונית? יש שם את כל התמונות שנלוות לזה. אני רוצה להוציא... אז לא אכפת לי משפוז כפוי. עכשיו בוא נדבר על ההיגיון. נגיד שאתה במדבר. לא משנה, בוא נחשוב על ההיגיון רגע אחד. מה זה משוגע? משוגע
זה אדם שפועל בצורה שלא משיגה את התכלית הטובה עבורו. יש לך רצונות, אם תשיג אותם בצורה קצרה ביותר, אתה חכם. אתה משיג אותם בצורה יותר ארוכה, אתה טיפש. אתה משיג אותם בצורה הפוכה שגורמת לך נזק להתרחק ממטרותיך, אתה עוד יותר טיפש. משוגע, הכוונה בן אדם שפועל ללא סיבה. ללא משהו שמפעיל, שלא מקרב אותו לתכלית שלו. זה נקרא משוגע. נכון? מה זה משוגע? מה ההגדרה של משוגע? אבל זה תלוי בחברה. זה תמיד חיצוני. בן אדם לא מגדיר את עצמו כמשוגע. משוגע אחרי שנורמלי. משוגע לא מגדיר את עצמו כמשוגע. קודם כל חלק מגדירים ומשפיזים את הצער. אבל עכשיו בוא נדבר על עצמו עכשיו. מה ההגדרה בעיניך? בוא נפתור את בעיותיך, לא בעיות העולם. מה זה בעיניך משוגע? מה אתה מגדיר משוגע? עכשיו אתה אלוהים, אתה אומר כולם חושבו איך שאתה רוצה. אתה עכשיו צריך לבחור מה להחליט לאנשים, איך לחשוב, איך תגדיר מה זה משוגע, מה זה לא משוגע. ולמה אני רוצה שתנגדיר מה זה משוגע? כדי שתבין למה הפחד להשתגע נובע מכך שאדם משוגע. קודם כל, תגיד לי אתה מה זה משוגע, ואז תבין למה הפחד להשתגע נובע משיגעון. אני לא יכול להגדיר, כי... אתה לא יודע מה זה משוגע? יש לי שאלה, יש לי שאלה. עכשיו, יש מישהו בעולם שאתה חושב שהוא פחות חכם ממישהו אחר יותר חכם? זה אומר שבתוכך, אם כן, זה אומר שבתוכך יש הפרדה של מה זה חוכמה, מה זה אין חוכמה. כן. יפה. אז מה זה בעיניך נקרא חוכמה, מה זה אין חוכמה? אתה שאני אעשה לך את העבודה? אדם. מאוד פשוט, יש תכלית שצריך להשיג אתכם. לא, לפי ההגדרה שלי, משוגע זה אדם שמבצע פעולות שלא בשליטתו. לא נכון. זה... למה? למה? רובוט הוא משוגע? סליחה, רגע, למה לא בשליטתו והמשוגעים? אבל אתם משוגעים, זה ללא שליטתם? זה עם שליטתם, הם עדיין משוגעים. לא, לפי השאלה שלי, שליטה של מה? לא, לא מסכים איתך. אתה אמרת... שליטה שכלית, אני מתכוון. האם הוא באמת יכול, מבחינת השכל... או שהשכל שלו פגור. זה לא משנה שליטה. אתה מתכוון ללא שליטת השכל. נכון. זאת אומרת שרובוט יכול להיות רובוט חכם, אם הוא פועל בהיגיון. לא, אז אתה אומר חכם, אתה אומר חכם הוא משוגע. אני לא חושב שיש... אנחנו לא מדברים... רובוט זה לא אדם, הגדרתי משוגע כאדם. לא, איך אנחנו... יש פעולה שהיא משוגעת ויש פעולה שהיא חכמה. אתה יכול להגיד, הרובוט הזה פעל חכם, הרובוט הזה מתנהג בצורה משוגעת. מה? המיקרוגל השתגע או המיקרוגל חכם? השתגע, כלומר יצא משליטה. לא נכון. זה השתגע, זה יצא משליטה. לא נכון. יש חי בן שושן. לא, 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 שנייה, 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 שנייה. אז מה אם הוא עצה משליטה? נגיד שהרובוט, נגיד שהמיקרוגל יום אחד היה עצה משליטה, אבל עדיין היה ממשיך להקשיב לך. אבל הוא בוחר, לא אתה. הוא היית אומר שהוא משוגע, הוא אומר, תראה איזה חכם, הוא צריך להבין אותי, עכשיו הוא מקשיב לי עוד יותר טוב. לא היית אומר שהוא משוגע. משוגע פירושו שהוא פועל בצורה לא תכליתית. ביחס למה שאתה רוצה. עכשיו אתה מסתכל, בן אדם ברחוב, אתה מגדיר אותו כמשוגע, איך אתה, למה אתה מגדיר אותו? זה נגד הסטנדרטים של החברה. כן, בן אדם שפועל, אני הייתי מגדיר את זה ככה בתשובה הראשונית, בן אדם שפועל בניגוד לנורמה. לא נורמה. מה זה הנורמה? לא, בן אדם המציאות אולי, הוא מנסה לעוף. אבל אנחנו, כן, אבל זה שאלה הגדרה. מה זה נורמה? לא, בזו, בזו, תקשיב. קודם כל, אין לי כוח אפילו להסביר לכם. קודם כל, זה לא נכון. עכשיו היית רואה את איינשטיין, הוא נורמלי? לא. קראת לו פעם משוגע? גם כן לא. זה לא נכון לפי נורמה או לא נורמה. אני בטוח שקראו לו משוגע. רוב האנשים לא קראו לו משוגע, א' כל. ב' כל, עדיין זה לא נעלם. מה שכולם עושים נראה לך נורמלי, ומה שלא לא נקרא משוגע. זה לא ענה כלום, כי ככה כולם עושים. אבל למה זה נקרא משוגע? אני חושב כמוך, אני מסכים שכולם משוגעים. לא, אני חושב שכולם חכמים. אז אני חושב שכולם חכמים. לא, לא, אבל עכשיו ברצון, מה זה נקרא משוגע? מה זה משוגע? אחד שמנסה לעוף, למשל. למה הוא משוגע? אתה יודע מי המציא את המטוס? מישהו שניסה לעוף ולא הצליח. למה המציאו מטוס? כי ניסו לעוף ולא הצליח. אמרו, בוא נמציא מטוס. בסדר. רק המשוגעים המציאים המצאות. איך בא לו רעיון להביא את חללית לחלל? איך בא לו רעיון? הוא היה מספיק משוגע לחשוב על זה. גם יש הרבה אמנים שהיו משוגעים. זה היה מסיע לאיינשטיין. לא, אבל זה לא נקרא משוגע, זה נקרא חכם. למה משוגע? זה שהוא אפי, זה למה זה נהיה משוגע? לא, לא, זה לא נקרא משוגע. שאתה מפחד להיות משוגע, אתה לא מתכוון מפחד להיות חכם מדי. לא, אבל... אתה מפחד פתאום להיות חכם מדי? אתה מפחד לשלוט על הרצון שלך. לא, לא. שנייה, רגע, חכה. זה גם לא. זה לא נכון, לא נכון, כי אמרנו שהבעיה לא אם אתה שולט או לא. הבעיה היא מה אתה פועל. עכשיו דיברנו על זה. למה? מה הקשר פעולה לשינוע? הפעולה נובעת ממחשבה שכלית. פעולה עוד פעם. ואם הפעולה שלך היא לא לפי השכל שלך.
בואו אני אביא לכם תיאוריה. בואו אני אביא לכם פירוש, תגידו לי אם הוא יסדר לכם או לא, אוקיי? מה זה חוכמה ומה זה טיפשות? ומזה אנחנו גוזרים מה זה שיגעון ומה זה חוכמה, בסדר? עכשיו, יש, נגיד שיש לעולם תכלית ומטרה, כל דבר שפועל למען, אז מה מטרת כולם? להשיג את התכלית. עכשיו, אם מישהו פועל בצורה תכליתית, אז הוא חכם. אם הוא פועל בצורה שנוגדת התכלית, הוא משוגע. זה כל דבר. נגיד ילד שלך, נגיד שהוא עושה משהו שעוזר, אתה אומר לו, אתה חכם, עושה משהו שמזיק, אתה אומר, אתה משוגע, זה הכל. זה לא מורכב כל כך. אם הרובוט מקשיב לך, מה אכפת לך ועוזר לך? מה אכפת לך אם יש לו תודעה עצמית או אין לו תודעה עצמית? אבל אם הוא מתחיל להזיק לך, אתה תגיד שהוא משוגע, גם אם הוא יהיה הכי חכם, זה לא אכפת לך בכלל. חכם עושה משהו שימועי. תכליתי שמשיג את התכליתו. נכון? זה משוגע. הוא משיג את תכליתו. כן, ותכלית. משוגע מזיק לעצמו. לא קשור לעצמו, לא קשור לעצמו. אחד חזר בתשובה לדוגמה, הוא משתגע. אנשים הוא פועל בצורה שלא מסייעת לו, לדוגמה. בן אדם שאני יודע מה... אם היא לא מסייעת, היא מזיקה. כן, אבל לא בפקד לא. אוקיי. אני לא מבין למה... אוקיי, אתה... לדעתי, לקחת את הבעיה קצת אחורה. כי אם אתה אומר שזה עניין של תכלית, אז מה היא התכלית? האם אנו יודעים מה זה התכלית? לא, אני לא רוצה לדון בזה עכשיו. אני לא דן בזה. אני יכול להגיד שכל עולם משוגע, ואין דבר כזה שיחה בכלל. אז אם ככה, לא. אבל זה לא הנושא עכשיו. כי אתה, כי אם אנחנו, אם יש לנו אפשרות, אם יש לנו יכולת להגדיר מי זה משוגע ומי זה לא משוגע, יותר מזה, יכולת להבחין בין משוגע ללא משוגע, אנחנו יכולים גם להבחין בין משהו תכליתי למשהו לא תכליתי. נכון, אבל זה נכון. עכשיו, אם אנחנו יכולים להבחין בין משהו תכליתי ללא תכליתי, אנחנו יודעים מה התכלית. אבל זה נכון. אנשים בטוחים. אבל רובנו, לא יודעים מה התכלית. אולי חוץ ממך פה, אף אחד לא יודע מה זה התכלית, אולי, אני לא יודע. אז אם ככה... אז אם אתה לא יודע מה התכלית, איך אתה יודע מה זה משוגע? נכון, נכון. נכון, אבל אני לא מדבר על זה. אני מדבר על משהו, נכון, מה אמרת? הוא אמר משהו נכון, אמר, כדי להגיד על מישהו שהוא משוגע, אתה צריך להגיד שהוא פועל בניגוד לתכלית. כן. אבל אם התכלית זה משהו אחר, אתה יודע מה התכלית. מה, בהחלטה שאתה יודע מה התכלית של כל העולם? אולי הוא דווקא עושה את התכלית שאתה לא יודע אותה. לא בא מי שיודע מה התכלית באמת. אבל זה לא הנושא. בוא נגיד ניקח לפשיטות. מיין דופק את הראש בקיר, הוא משוגע. הוא מרפא את עצמו, הוא חכם. נכון? לדוגמה, בפשיטות, שאתה אומר, אני מפחד להשתגע, אני רוצה לדבר על הפחד להשתגע. אני מפחד להשתגע, פירושה, אני מפחד שאני אזיק לי, אני מפחד שאני אעשה דברים שיראו לי, אני מפחד שאני אזיק לאחרים, ואז זה אזיק לי, נכון? רוב הפחד אצלי, דוגמה, אני רואה מזה, שמה יגידו אנשים? לא, אבל לא, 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 אבל אתה חושב... אתה גדול של אנשים. שנייה. שתשתגע כבר לא יהיה אכפת. לא, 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 אני לא רוצה, לא, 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 לא. לא, רגע, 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 שנייה. יש שאלה בתוך זה גם כן, כי נגיד מישהו דופק את הראש בקיר, יש אפשרות שהוא מודע לזה שהוא עכשיו מתנהג שיגעון והוא לא מסוגל לשלוט בזה? תנסי. זה מה שהוא מפחד, שיקרה לו. לא, אבל הוא גם מודע לזה שאם זה יקרה לו, זה כבר לא יהיה מודע. רגע, שנייה, זה לא נכון, שנייה. הוא מפחד. עכשיו, אתה אומר, אני מפחד מה יחשבו עליי. כן. עכשיו, כרגע אתה גם מפחד מה יחשבו עליך? באופן כללי לא. כרגע לא. נגיד שלא, עכשיו, לא. בחלק מסוים, כן. עכשיו, מה ההבדל? זאת אומרת, אם גם כרגע אתה מפחד מה יחשבו עליך, מה זה שונה? ואם תשתגע, למה אתה חושב שיחשבו עליך פחות דברים טובים? כן. למה? כי אתה חושב שאם תשתגע, אתה תפעל בצורה לא הגיונית. נכון. זאת אומרת, שבסופו של דבר להשתגע, פירושו לפעול בצורה לא הגיונית. נכון. לא משנה, עד כאן לא, ההגדרה של משוגע זה מישהו שפועל בצורה לא הגיונית. לא הגיונית, יופי. שלא משרתת את תכליתו, שפוגע בעצמו, שלא גורם לעצמו להרגיש יותר טוב, הוא משוגע. כי אם יש לך את היכולת לעשות לעצמך טוב, אתה עושה לעצמך רע, אז אתה משוגע. אנחנו מסכימים שמישהו רוצה יכול לעשות אותו, אז יפה. עכשיו, מה שאלת, ומה נובע הפחד להשתגע, ומה אמרתי לך? משיגעון. נכון. למה? כי מה אמרנו, מה זה שיגעון? אדם שיכול לעשות לעצמו טוב, הוא סתם עושה לעצמו רע, עוד בלי סיבה, אז הוא משוגע. עכשיו, אני טוען שמצד אמת אין סיבה לפחד משום דבר. וממילא כל פחד הוא שיגעון. למה? כי כל פחד הוא ללא סיבה, וכל פחד הוא לא משרת אותך. עכשיו, מי אמר שאני צודק? אז קודם כל, מה אמרתי? אמרתי כזה דבר, כל הפחדים בעולם, כולל כל הפחדים בעולם, נובעים משיגעון. בהגדרה של שיגעון. ההגדרה של שיגעון... למה? אבל אני אקח את הדוגמה של אש, של להזיז את הלב מהאש. אתה תחכה.
תחכה, תחכה, שנייה. ההגדרה של שיגעון זה לפעול ללא תכלית, ללא סיבה, כל שכן שזה דפוק עליה. כל פחד הוא שיגעון. כל פחד הוא שיגעון. פחד מאש. אני כשאני אומר משהו כעיקרון זה על הכל. תמיד, על הכל. אומר משהו זה נכון להכל. עכשיו בוא נבדוק, עכשיו למה? יש רק דרך אחד, עכשיו איך בוא נבדוק? עכשיו תראה לי פחד אחד שהוא לא שיגעון. עכשיו, תראה לי פחד, עכשיו, כדי לעכשיו. עכשיו בוא יוכיח לכם שכל פחד הוא שיגעון. מה הוכחה? מאוד פשוט. מה זה פחד? מה אתה מפחד? אתה מפחד נגיד למות, מפחד להתפצע, מפחד... מה אתה מפחד? פחד, פחד. מפחד לקבל קביעה מאש. למה אתה מפחד? כי זה יחב לי. לא, אז מה אם זה יחב לך? אז יחב לך, מה הבעיה? אתה מקח משהו יותר קיצור. אני נעצר. אני נעצר ללכת ברחוב ולהידרס. לא, זה לא יותר קיצור. תאמין לי, הרבה אנשים מוכנים להידרס ולא לקבל קביעה באש. אני צודק או לא צודק? לא, כי להידרס, נדרסת נגמר, אבל בעת שעכשיו אתה סופד. להידרס ולהישאר בחיים. אין בעיה, אוקיי, כן. אז אותו דבר, כן, למה אתה מפחד? מה השיגעון בזה? למה בן אדם שמפחד להידרס ולהישאר בחיים הוא משוגע? מסיבה פשוטה. שאני אעשה לך, כי אתה לא מסוגל להסביר לי למה הוא מפחד. למה הוא מפחד? כי הוא לא רוצה את זה, נכון? למה הוא לא רוצה את זה? למה הוא לא רוצה? כי טוב לו עכשיו איזשהו ככה. כן, למה? מה אכפת לו שיהיה נעשה? אז יהיה הרבה השלכות. המשפחה שלו, אלה שדואגים לו, לא אלו נוח. בוא ניקח אותך, מה דבר עליך? הוא סבול, הוא... בוא נדבר עליך, אכפת לך? כן, דבר עליך. אתה מפחד להידרס? אתה מפחד להיות נכה? כן. למה? מכל הסיבות שמניתי. לא, לא, על הסיבות. תן לי אחד. מה אתה מפחד? תן לי, אני מפחד מזה. מפחד שמה? ששאר הכיסא גלגלים נגיד? מפחד שכן, שזה יגרום סבל לסביבה שלי. למה אתה מפחד מזה? שיגרום סבל לסביבה שלי. הסביבה שלי תסבול. שתסבול? מה אתה מפחד מזה? אני יודע לאיזה נקודה אתה רוצה. אני יודע, כי בסוף לא הגיע לנקודה שבסוף אני אגיד לו שאני, שלא רק הסביבה, אלא זה בגלל שאני, תענה לו. מה? בסדר, לא, אתה... אני אביא אותך למצב שאתה לא תבין למה אתה רוצה את הרצונות שלך. אוקיי, בסדר. אם אתה לא מבין למה אתה... רגע, שנייה, לא, אני רוצה להסביר. אם אתה לא מבין למה אתה רוצה את הרצונות שלך ואתה עוד סובל בגללם, כי אתה עוד מפחד בגללם, אתה גם לא מבין למה אתה רוצה את זה, ואתה עוד מפחד מזה. אתה אפילו לא יודע למה אתה רוצה את זה, ואתה עוד מפחד מזה? לא, כי אני במחשבה שלי... אם הייתי אומר לך, נגיד, שאתה בכלל עכשיו אמור לישון באיזה מקום, מלך. נגיד שעכשיו הייתי אומר לך, אתה יודע, אתה בכלל מלך, שעכשיו נמצא במיטה שלו, ונח. ושתדע לך שהתלבשו חייזרים על התודעה שלך, והכניסו אותך לתוך המימן שלנו, ועכשיו מכניסים לך רצונות. האם היית מפחד ממשהו? האם היית מפחד להידרס ולמות? עוד יותר טוב, יאללה, אני רוצה לחזור לשם. אני אשתה בחלום. כי לא היה לך הזדהות עם הרצונות שלך. עכשיו, אם בן אדם לא מבין למה הוא רוצה את מה שהוא רוצה, והוא מפחד מזה שיהיה נגד מה שהוא רוצה, אז זה משיגעון. מה אתה מפחד בכלל? בעניין של להידרס? כן, למה, למה? אני מנסה להבין למה, למה? אתם סתם תשובה רציונלית, כי הסביבה שלי תסבול בגללי, אז מה? נקיפות מצפון נניח, נקיפות. אז אתה מפחד שיהיה לך נקיפות מצפון. כן. ולמה, מה אכפת? אז יהיה לך נקיפות מצפון, מה הבעיה? זה הרגשה לא טובה. למה לא טובה? תודעתית, זה לא... למה? כי אתה לא רוצה את זה. אם היית רוצה שיהיה לך נקיפות, נגיד אלוהים לדוגמה, נגיד אומר, אני רוצה שיהיה נקיפות מצפון. בא לו שיהיה נקיפות מצפון. אכפת לך שיהיה לך נקיפות מצפון? נגיד שהיית אומר, אני רוצה שיהיה נקיפות מצפון. זה גם מה מפחיד אותך? נניח שהיית רוצה שיהיה לך נקיפות מצפון. למה החלטת שאתה רוצה שיהיה לך נקיפות מצפון? האם זה המפחיד אותך שיהיה לך נקיפות מצפון? אם הייתי רוצה, אז לא. יפה, אז תסביר לי למה אתה לא רוצה שיהיה לך נקיפות מצפון. למה אני לא רוצה ש... כי זה גורם לי להרגיש רע. כן, אבל למה זה גורם לך להרגיש רע? בגלל שהמוסר של האדם בנוי ככה ש... יש לך בחירה? מה זאת אומרת המוסר של האדם? אתה יכול להגיד, אני לא אכפת לי שאני נקיפות מצפון, וזה לסגור את הסיפור. יש מוסר, זה כמו אייכמן בבא, ששפטו אותו, מה הוא אמר? מה אמר? מה אמר אייכמן? הוא אמר שככה לימדו אותי, אני לא אשם. בסדר, אוקיי. אין לי נקיפות מצפון. אז השופט אמר, לימדו אותי להרוג אותך. אמרו לי להרוג יהודים. אז אמרתי לך, אז השופט אמר לו, ואותי לימדו שאם הרגת אותי, אני הרג אותך. נכון, בסדר. בסדר, נו, אז מה זה קשור? מה זה אומר אבל? מה זה אומר? למה קוראים למוסר מוסר? כי הוא מייסר אותך.
מוסר מייסר. אז בן אדם מוסרי זה בן אדם שהוא מיוסר. יכול להיות. אז הוא טיפש. יכול. אם אתה בוחר בדרך חיים שגורם לך להיות מיוסר. אני לא יכול להגיד את זה טיפש, כי זה... מה, מה זה טיפש? מישהו שעושה דברים שגורמים לו נזק, נכון? אם אתה מחליט שאתה אדם מוסרי... אף דווקא, טיפש זה בן אדם שחסר לו ידע, למשל. אז מה אם הוא יחסר לו ידע? למה זה הופך אותו לטיפש? לא, מה זה משנה אם הוא יש לו ידע? אם אתה לא יודע כמה חייזרים יש במערך, זה הופך אותך לטיפש. אה, זה באמת משנה. יכול להיות, אז יכול להיות שזה מושג יחסי, שאם אני לא יודע משהו... לא, כי קודם הסכמנו, קודם אמרנו שמשוגע זה מישהו שעושה דברים שגורים לו נזק. ואם בן אדם אומר, אני רוצה להיות אדם מוסרי, זאת אומרת שהוא אומר, אני רוצה לייסר את עצמי, שיהיה לי איסורים, שיהיה לי איסורי מצפון, שיהיה לי איסורי... אז הוא טיפש. הוא משוגע. אותו דבר, זה אותו דבר. אבל אני עוד לא הבנתי למה אתה מפחד. בואו ניקח דבר שאתה מפחד, למה אתה מפחד? תסביר למה אתה מפחד. אז אני אומר לך, אני לא אוהב הרגשה טובה שאנשים שכל החיים שלהם... שנולדת. למה? מה אכפת לך? שנולדת, היה לך איסורי מצפון? לא. אז זאת אומרת שאתה פיתחת את זה, נכון? התפתח בך, נכון? נכון. אם היית גדל, אם היית רק במדבר גדל, היה לך איסורי מצפון? כנראה שלא. כנראה מאוד שלא, למה לא? כי נגיד אריה צד, יש לו איסורי מצפון או לא? הוא לא... יש לו כאילו הוא חי, טבעי, נכון? עכשיו, זאת אומרת שהאיסורי מצפון זה משהו שהתפתח בך. זאת אומרת שהוא גם יכול להתפתח לכיוון ההפוך. או שהוא היה, או שהוא היה כבר, והוא התעורר עקב איזשהו טריגר מסוים שקרה בחיים. אז זה אומר שהוא גם יכול לכבות, לא משנה, אם הוא התעורר, אז זאת אומרת שאתה יכול עכשיו לעשות תהליך הפוך, ולכבות את האיסורי המצפון. ואז מה זה ייתן לך? אתה יודע מה זה ייתן לך? שאז לא תפחד להידרס. ואז לא תפחד, לדוגמה, על ההיבט הזה. כי אז לא יהיה לך יותר פחד של איסורי מצפון, כי אני מניח שאיסורי מצפון מפחידים אותך בהרבה דברים. הרבה דברים, יפה, אז אפשר להשתחרר מזה. לא שווה. מה שווה, להיות בן אדם מוסרי עם איסורי מצפון, או להיות לא מוסרי בלי איסורי מצפון? אני אומר לך, עדיף שיהיה טוב, זה לא משנה מה. בן אדם שיהיה לו טוב. עדיף שתהיה יום אחד מאושר, ושמחר הוציא אותך להורג, מאשר שתסבול פה 70 שנה. להסכים. אלא אם כן אתה חושב שיש לך מבא ואז תסבול עוד יותר. אז מה העניין? אז למה אתה מפחד? לא הבנתי למה אתה מפחד. בסדר, עכשיו יודע, למה אני מפחד? דיברת אותי, אבל... לא, אז אני אסביר לך למה אתה מפחד, בפשיטות. בן אדם מפחד להיות נכה, בן אדם מפחד לעשות תאונה, כי הוא מפחד שהמציאות לא תהיה כרצונו. בפשיטות. ומה זה אומר שהוא מפחד שהמציאות לא תהיה כרצונו? זאת אומרת, הוא אומר, אני רוצה שהמציאות תהיה ככה ולא ככה, אבל אני מפחד שתהיה אחרת. ואז אני שואל, אבל למה אתה רוצה שתהיה ככה ולא ככה? כי זה מה שאני רוצה, אבל למה את זה אתה רוצה? כי זה גורם להרגיש טוב, אבל למה זה גורם לך להרגיש טוב? זה גורם לך להרגיש טוב כי אתה רוצה את זה, אבל למה אתה רוצה את זה? כאילו, למה אתה רוצה את הרצונות שלך בכלל? כי לפי ה... אתה תסביר לי בצורה שאתה יכול להאמין. לפי כמה שנים שאני חי פה, לפי החוויות שעברתי בחיים, no. המציאות שאני כן חושב שאני רוצה אותה, היא הדבר החיובי עבורי. ומשהו אחר הוא לא דבר חיובי. תגיד לי, אם היית... אני לא רוצה להגיע אליו. אתה מסכים איתי שאתה, אם היית מחש כדור, אתה לוקח אותו, אתה לא מפחד משום דבר. היית לוקח אותו? או פחות פחדים, בסדר? היית לוקח אותו? כן. Okay. יפה, זאת אומרת שאתה מאוד מעדיף לא לפחד. כל אחד מעדיף לא לפחד. אז נגיד מעדיף לפחד. נגיד, אומר, מעדיף אם בלי פחד. זה יותר טוב, נכון? בלי שום פחד. בכלל. אתה הכי חופשי. לא משנה מה יקרה לך, אתה לא מפחד. עכשיו, אם זאת אומרת שאתה לא רוצה פחד, זאת אומרת, אתה אומר, באופן מוצר, אני רוצה להיות עם כמה שפחות פחדים. מצד שני, אנחנו מבינים שהרצונות שלך וההגדרות שלך יוצרים לך פחדים. נכון. אז למה אתה נאחז בהם אם יוצרים לך פחדים? אני לא יכול להיחס בהם, כי אני שוב... לא, אתה נאחז בהם, אתה לא יכול לשחרר אותם אולי. נכון, אני לא יכול לשחרר אותם. למה? אולי שאני סובייקטיבי, אני נמצא שוב, הגענו לעניין של בתוך מערכת. אני לא יכול... אז מה? אבל אתה אינדיבידואל. מה זאת אומרת, אתה לא יכול להשתחרר, יש לך בחירה. אני קודם כל טוען שאין, אבל... אין בחירה? לדעתי אין בחירה. אתה תתרכז. אין דבר כזה לדעתי אין בחירה. או שיש או שאין. מה זה לדעתי? אתה בטוח בזה? תייצג את זה. לא יכול להיות בטוח, אוקיי, בסדר. אה, לדעתי אין, מה זה לדעתי אין? אין בחירה. אין בחירה. תגיד לי, סיטואציה מסוימת שיכול... רגע, אתה חווה שאין לך בחירה. אני מה? אתה חווה, בחוויה האישית שלך אין לך בחירה. בחוויה האישית שלי, לדעתי,
בוא נגיד שאין לך. בוא נגיד שאין לך. אם אין לך, תראה, כי אם יש לך בחירה, אז אתה יכול לבחור להשתחרר מהרצונות. נכון? אם הייתה לך, אז תבחר להשתחרר. לא, אם יש לי בחירה, זה לא אומר שלכל דבר אני יכול לבחור. לא, בוא נגיד. בכללי יש לי בחירה. אבל יכול להיות שלהשתחרר מהרצונות, יכול להיות שאני לא יכול. מה אתה חושב? בוא נדבר על הרצונות. בוא נדבר על הרצונות. יש לך בחירה לשלוט בהם, כן או לא? מה אתה חושב? אין לי בחירה ברצונות שלי, לדעתי לא. אני לא יכול. אם אין לך בחירה, אז למה אתה מפחד? אתה אבל תתרכז, תתרכז טוב, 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 תתרכז. כשאתה אומר, אין לי בחירה לשלוט, אם לשלוט ברצונות שלי או לא, פירושו שאתה אומר שיש משהו שגור מחליט לך מה לרצות. נכון? יש משהו שמחליט, נכון. כן. אם אתה אומר שיש משהו שמחליט לך, והוא מחליט לפי מה שהוא מחליט, לא שואל אותך, לא מתייעץ איתך, הוא מחליט, מחליט, נכון? עכשיו, זאת אומרת שהוא גם מחליט לך מה להרגיש, כי הרי כל הרגשות הם רק לפי הרצון. נכון. כל המינון של הרגשות, אהבה, השנאה, הכת רב, זאת אומרת שיש מישהו שמחליט לך מה להרגיש, והוא לא מתייעץ איתך, עושה מה שהוא רוצה, נכון? כי אתה רובוט, נכון? עכשיו, אם אתה מבין את זה, אז מה שייך להגיד, אני מפחד להידרס. הרי יכול להיות שאתה תידרס, והוא יעשה לך איסורי מצפון, והוא לא יעשה לך איסורי מצפון, ויכול להיות שהוא יעשה לך איסורי מצפון גם בלי להידרס. אבל אתה חושב, לא, אבל יש לי בחירה על הרצונות שלי, ואם אני אידרס, אתה כן עושה סיבה תוצאה, אתה אומר, לא, אם אני אידרס יהיה לי איסורי מצפון, אם אני לא אידרס לא יהיה לי איסורי מצפון, רגע, אבל אם אין לך בחירה על הרצונות שלך, זה בכלל לא קשור למה שקורה לך. לא, אז אני אסביר לך מה. רגע, אתה הבנת את השאלה שלי? אני לא... רגע, את השאלה שלי הבנת? אני חושב שלא. אוקיי. ואם אני אשמח אם תחדש... ברור, לא, כי לכן לא, כי חשבתי ורוצה לתת תשובה, אז ברור שצריך להביא את השאלה. אוקיי, לא... יש רק שתי אפשרויות, בוא נחדד את השאלות, יש רק שתי אפשרויות. נכון. מהצד שלך עכשיו, יש רק שתי אפשרויות, או שאתה חושב שאתה שולט ברצונות שלך או שלא. שתיים. שתיים. לא משנה מה מהם, אתה בוחר, בוא נלך על שניהם. אם אתה חושב שאתה שולט, בוא נניח מבחינה אובייקטיבית. מה אני חושב? אה? אז בוא ניקח רצון אחד, את הרצון שיהיה לך איסורי מצפון. עכשיו בוא ניקח רצון אחד. אוקיי. רצון אחד, אם שאתה אפשר לעשות את זה על כל דבר. בוא נגיד, ניקח, הוא אמר שהוא מפחד להידרס. והתגלגלנו, הוא מפחד שיהיה לו איסורי מצפון. נכון? והפחד אינו, שזה משתנה. רגע, שנייה, לא משתנה. ואם, אנחנו לא מבין, אנחנו רוצים להבין את הנקודה. אגב נעבור, בסדר? מתבססים על איזושהי הנחה, אולי הנחה... הוא אמר אמירה. אם האמירה, הנחת הבסיס היא לא נכונה, אז כל הדיון הוא לא שר. כן, רגע, לא, אבל לא זה... הנחת הבסיס היא שיש לנו... הדרך, אוקיי. שהרצון הוא קבוע, אבל אם היום... שנייה. הוא אמר, אני שאלתי אותו למה הוא מפחד להידרס. נכון. והוא התגלגל, אמר שהוא מפחד להגיע למצב שבו יהיה לו איסורי מצפון. אוקיי. אני עכשיו רוצה לנתח את הנקודה הזאת, בהנחה שהיא נכונה. עכשיו אני אמר לך שיטה. אני אמר לך שיטה משהו. זה כלים. אני אמר לך שיטה. האמת היא נכונה תמיד. מה זאת אומרת נכונה תמיד? היא נכונה גם אם מה שהוא אמר זה נכון. אתה יכול להגיד מה שהוא אמר זה לא נכון ולשלול ואז לצאת למקום אחר. אני אומר, גם מה שהוא אמר זה נכון, גם אז אני צודק. כשמישהו מתווכח איתי, אני אומר לו אתה טוען. אני אומר לו, גם לפי שיטתך אני צודק. הוא אומר לי, אין לו רצון, אז אני צודק. יש לי רצון, אני צודק. יש אלוהים, אני צודק. אין לך רצון? הדוד, אני לא נמצא איתו, לא צריך להוכיח לו שהוא טועה. אני, כאילו, אתה אומר, אולי הנחת היסוד לא נכונה. ואז מה, זה כבר לא אובייקטיבי. כי אם היא כן נכונה, גם אם היא נכונה, הוא טועה. הבנת? את הלוגיקה. לכן אני לא מנסה לשלול את מה שהוא אומר. זה אגיד לו, גם מה שאמרת זה מה הוא אמר, אמר לי בהתחלה, זה אין בחירה. אז אוקיי, אז בוא נפרטיע. יש בחירה, בוא נפרטיע. בסוף תראה, אתה מגיע לאותו דבר. זה מה שיפה, שאתה לא צריך לשלול משהו כדי להחז. מה יפה? לא מבין, לאן אנחנו רוצים להגיע? אנחנו רוצים להגיע להבנה... אני אולי נכנסתי קצת מוכר. בסדר, בסדר. מה תכלית השיחה? התכלית השיחה, ליהנות בחיים. עד כאן, זה בסדר לך? איך ליהנות? על ידי להבין. אני טוען שאם תבין יותר טוב את המנגנון הרגשי, תהנה יותר. זה הטיעון שלי, זה הנחת היסוד, אתה זקוק, צריך להאמין. אתה לא חייב להאמין, אתה אומר, בוא נשמע, בוא נדון בזה, בסדר? מה אנחנו עושים עכשיו? עכשיו אנחנו מנתחים את הפחד. ואנחנו עכשיו מנתחים את הרצון הספציפי, יכול להיות שיש עוד 100 רצונות, אנחנו לוקחים רצון ספציפי שלו, שאומר, אני רוצה לא לחוות איסורי מצפון, הוא מפחד להגיע לסיטואציה שהוא יחווה איסורי מצפון, ואנחנו מנתחים אותה. עכשיו, זה מה שאנחנו עושים עכשיו, הבנת את הנקודה? Okay. כדי להבין את המנגנון הרגשי של הבן אדם. עכשיו okay. תסתכל. יש שתי אפשרויות, או שאתה חושב שיש לך בחירה על הרצונות, על הרצון הספציפי שלך איסורי מצפון או שלא.
נכון? עכשיו, אם אתה חושב שיהיה לך, אז לא שייך לפחד, שיהיה לך. כי אם יש לך בחירה, אז תשלוט בו, נכון? אני צודק? אם יש לי בחירה. אם אתה היית בטוח ב-100% שבכל רגע ורגע אתה יכול לבחור אם יהיה לך איסורי מצפון או לא. האם היה שייך לומר אני מפחד שיהיה לי איסורי מצפון? אני לא מבין את הנקודה הזאת. למה אתה אומר שיש לי בחירה עם יכולת לבחור אם... זה בדיוק העניין, שאין לי בחירה כזאת. אני אמרתי שיש לך? לא. אמרתי, אם היית יודע, תתרכז על אם. אם היית יודע, אם היית יודע שיש לך בחירה בכל רגע ורגע לבחור אם יהיה לך או לא יהיה לך או כמה יהיה לך איסורי מצפון. אם היית חושב שזה האמת, האם היית מפחד להגיע למצב שבו יהיה לך איסורי מצפון? לא, למה לא? כי אתה אומר, אני תמיד יכול לבחור. נכון. עכשיו, בוא נלך על הצד ההפוך. אם היית יודע שאין לך שום בחירה בשום שלב אם יהיה לך או לא יהיה לך איסורי מצפון, אז האם שייך לפחד שאם תידרס יהיה לך איסורי מצפון? גם כן לא, כי זה לא קשור לאיסורי מצפון. מה זה קשור בכלל? אז מה אתה יכול לעשות? לא, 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 אני אומר, אין קשר לפחד שלה להידרס בכלל. למה? כי אתה חושב, אם אני אדרס, זה מגדיל את הסיכוי שיהיה לי איסורי מצפון. נכון. אבל זה לא נכון. כי זה לא, כי למה זה מגדיל את הסיכוי? הרי יש אלוהים שהוא מחליט מה תרגיש בכל רגע. כי אתה אומר ש... הוא מחליט בלי קשר ל... שאיסורי מצפון לא יהיו קשורים לדריסה. כן. ועובדתית, אני צודק במקרה, ובמקרה אני גם צודק. יש מלא אנשים איסורי מצפון גם בלי שהמשפחה שלהם תלויה בהם. נכון, אבל זה אומר, אבל... אתה חושב שאלוהים פועל... לא, אבל אין דבר כזה סיכויים, כי אין דבר כזה סיבה תוצאה. תתרכז. אם אתה חושב שאתה בוחר, ואתה חושב שאתה בוחר לפי מערכת שיקולים, אז אתה אומר, תקשיב, אם המציאות תהיה כזאת וכזאת, מערכת השיקולים שלי תשתנה, אני אחר כך אסביר לך למה אתה גם חושב את זה, אבל תסתכל. אתה אומר כזה דבר, אם המציאות תהיה בצורה מסוימת, מערכת השיקולים שלי תשתנה, ואז אני אחווה איסורי מצפון. אבל זה בהנחה שאתה באמת בוחר לפי שיקולים. אבל אם אין לך בכלל שום בחירה, ויש מישהו שמחליט... עכשיו, אתה... עכשיו, מה שקורה זה משהו כזה. בגלל, עכשיו תתרכז, כמו שאמרת לי בהתחלה על הכדור. מבחינה סטטיסטית, כשיש סיטואציה מסוימת, אתה חווה איסורי מצפון. כמו על הכדור. סטטיסטית, תמיד שזה נופל, שזורקים הוא נופל. אבל זה לא אומר שהוא לא יכול לעלות, זה לא מחויב, אולי הוא פתאום יעלה, אולי פתאום משתנה. עכשיו, אם אתה מבין שמצד האמת יש משהו מחוץ לכל המשחק, שהוא מחליט מה תרגיש בכל רגע, אתה מבין שזה, שיש לך איסורי מצפון, זה לא בגלל שיש או אין לך תאונה. לא רק זה, אלא אתה יכול להגיד שאיך הוא נותן לך איסורי מצפון, על ידי שהוא עושה לך תאונה. אבל התאונה, אבל הוא באותו מידה יכול לעשות לך איסורי מצפון שלך, שתתקל בעמוד וזה ייפול על מישהו, וזה בכלל לא קשור לתאונה. שהתכלית לכל האירוע זה היה איסורי מצפון, לא התאונה עצמה. לא, בגלל זה... אני אומר, אפילו אתה יכול להסתכל על זה ככה, אבל אם אתה היית בטוח שהאיסורי מצפון אין להם שום שליטה שלך, אז אם אין להם שום שליטה שלך, אז מה שייך להגיד, אני מפחד שאם יהיה לי כך, יהיה לי איסורי מצפון. אבל זה בכלל לא... הרי אם ירצו זה יקרה, אם לא ירצו זה לא יקרה. מה זה בכלל קשור אליך? אוקיי. מה זה אומר? אתה יכול להגיד אני מפחד משהו אחר. אני מפחד שאלוהים יעשה שהמציאות תהיה לא כרצוני. אבל זה לא קשור לתאונה. אתה כל דבר, גם כשאתה יושב פה אתה יכול לפחד. לא רק שאתה עובר את הכביש, אני מפחד שפתאום הוא יעשה שהמציאות שאני לא ירצה. יותר מזה, אתה יכול לחוות איסורי מצפון גם בלי שיהיה לך תאונה. הפחד שלך איסורי מצפון הוא לא קשור לתאונה, כי אלוהים יכול לעשות שיהיה לך איסורי מצפון מזה שיש פה קיר, ככה הוא החליט שתחווה. הוא ימצא לך את הסיבה, יש לי איסורי מצפון שיש פה קיר, כי אם הייתי עושה ככה, לא היה פה וזה סבא. זאת אומרת, מה הבנו? שאם אתה מבין לצד אחד שאתה שולט על הרצונות שלך, על הרצון הספציפי של האיסורי מצפון, לא היית אמור לפחד. ואם היית מבין בוודאות שאתה לא שולט בו, גם לא שייך לפחד. כי למה אני מפחד משהו מסוים? שום דבר, הבחירה שלי, הרצונות שלי לא בשליטתי, אז אני כל הזמן יכול לסבול. זה לא, אני לא צריך לפחד יותר מלהידרס, מאשר לפחד לשבת בבית. זאת אומרת, אז מה גילית פה? שלמה בכל זאת אתה מפחד? כי אתה משוגע. למה משוגע? ולמה משוגע? אבל עכשיו אני אסביר לך עוד היבט למה משוגע, מסיבה נוספת. כי מה ראינו? שכאשר אתה מפעיל את השכל,
ואתה חושב על שני הצדדים, בשניהם אתה מגיע למסקנה שטובה לך. אם תתעמק ותגלה שהכל בשליטתך, אתה לא תפחד. אם תתעמק ותגלה שהכל לא בשליטתך, לא בשליטתך, אתה גם לא תפחד. זאת אומרת, שלמה אתה מפחד? הרי אם זה בשליטתך, אתה לא צריך לפחד. אם זה לא בשליטתך, אתה לא צריך לפחד. למה אתה מפחד? כי אתה פשוט לא מפעיל את השכל. לכן כל... אז מה הכוון אתה לא מפעיל את השכל? אז מה כן מופעל? טיפשות. היעדר שכל. היעדר. רבי נחמן אומר, יש לאדם איסורים כי לוקחים לו את הדעת. לוקחים לך את השכל. אתה יכול לשאול מי לוקח לי את השכל. אתה יכול לשאול מי לוקח לי את השכל. כי גם הפחד הזה שהוא חווה, זה גם כן האלוהים רוצה שהוא יחווה את זה. אתה יכול לשאול שוב פעם, גם הוא רוצה שוב. בסופו של דבר זה אתה כאלוהים בוחר לשגע את עצמך ולצמצם את עצמך ולחוות פחד. כאילו אתה כמציאות בוחר להפריד את עצמך מעצמך וכו' וכו', ואנחנו נעשה הפסקה כמה דקות ונמשיך. תודה. רגע שנמשכנו. אני לפעמים דוגמה, לא יודע, אולי זה יתאים לו ש... אני מבין את העניינים, יושב לי ככה עם ההבנה וזה, אם תוך מישהו מהעבודה מטלפן אליי, מעלה לי את העצבים, אתה רוצה להרוג את אותו רגע, וזה יוצא, איך? איך אפשר לשמור את זה? שקר אי אפשר לשמור. שקר תפקידו ליפול. אתה צריך להגיד תודה שזה לא נשמר. כי אם זה נפל, זה לא היה אמיתי. אז תגיד תודה שזה נפל, כדי שתחפור עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עד שתגיע לדבר שלא נופל. אין טריק אחר. בסדר, נהדתי את התשובה. אז הנה אמרתי לך אותה פורמלית. כן, מה רצית את להגיד? אותו דבר. אוקיי. אם בן אדם מאמין, הוא סובל. בן אדם נצמד לשכל, מעמיק את ה... ככל שאתה יותר מעמיק את ההבנה שלך, אז אתה... זה יותר עקבי. כן, עכשיו נו, מהדפים, כן. עם אכפת, כמו שעשית איתו עם ה... איתך, כן, מה את פחדת? למה אני נגיד, למשל, מפחדת שיקרה משהו רע לילדים שלי, ואני לא מפחדת. נו, למה את פחדת? כן. ואני שיקרה להם משהו רע. למה? מה את פחדת? שמה יקרה נגיד? נגיד שימותו. ואני אגלה לך סוד עם ימותו. אני יודעת, אבל לא שאני חיה. זה באמת כל כך משנה לך? ברצינות. למה? נגיד שהם עושים ביחד. המוח שלי. למה? אני אסביר לך למה. את רוצה להסביר לך למה? עכשיו אם נדעים כיוון אחר. לא נוציא אותה משוגעת, נוציא אותה משוגעת מכיוון אחר. אני אסביר לך למה. מה אמרת? תסתכלי מה אמרת. אמרת, אני לא מפחדת שהם ימותו, אני מפחדת שהם ימותו שאני חיה. נכון? שאני לא אומרת, אני מפחדת שהם ימותו. למה? כי את יודעת שהם ימותו, ואת אומרת, לא, אבל לא שאני חיה. למה? שאני בלבד. כן, כי הם נותנים לך בצורה כלשהי, את מפחדת שהילדים של שלושה סינים ימותו? לא. למה? לא, כי לא אכפת לך שהם ימותו, נכון? שלמה הילדים שלך אכפת לך שהם ימותו והם לא? כי הם נותנים לך משמעות לחיים. כי הם גורמים לך להרגיש יותר טוב. נכון. זה הסיבה. את לא אכפת לך שהם ימותו, את מפחדת שתרגישי לא טוב. אבל זה גישה שלי, זה לא נכון. עוד פעם, שנייה, קודם כל תביני. אדם מפחד שהילדים שלו ימותו, כי הילדים מביאים לו שמחה, עושר וכו' וכו', והוא מפחד לאבד את זה. הדבר האחרון שאכפת לו זה אם הילדים שלו יחיו ימותו. בן אדם עובד קשה, והוא אומר, אני עובד קשה כדי להביא לילד שלי מתנה וזה וזה, והדבר האחרון שאכפת לו זה אם הילד שלו יהיה שמח או לא. כי אם הוא היה יודע שכשהוא יביא לילד שלו מתנה, יש לו עירק עליו, הוא אומר, אני לא רוצה לעבוד. זאת אומרת, הוא בכלל עובד כדי שילד שלו יחייך אליו, כדי שיהיה לו טוב. לכן לא אכפת לו מהילד. מה שאתה אומר... אנחנו נמשיך איתך, אל תדעי, נמשיך. כן, מה אתה אומר? אני אומר שמה שאתה אומר אולי, תקן אותי אם אני טועה, שהאגו הטבוע בבן אדם גורם לו לפחד. הרצון, הרצון, הרצון. רצון אני קורא לזה, הרצון האגואיסטי אני קורא לזה אפילו. היא פוחדת ממשהו בגלל הרצון אגואיסטי שלה. כל רצון אגואיסטי. לא בגלל משהו באמת שיהיה טוב. היא לא מפחדת שתהיה רעידת אדמה, היא מפחדת שהיא לא תרצה את זה. בפשיטות, בן אדם רוצה להרגיש טוב, בן אדם מרגיש טוב כשיש לו איזה משמעות לחיים, הילדים נותנים לך תכליתיות, יש לך סיבה לקום בבוקר, יש לך סיבה למי להכין אוכל. לא משנה, אבל בוא נעשה הפוך, ככה. בן אדם מפחד לאבד את הדברים שגורמים לו להרגיש טוב, נכון?
יפה. שגורם לו למשמעות הכי גדולה. כן, שגורם לו להרגיש טוב. להרגיש טוב, עכשיו בפשיטות. למה הילדים שלך עכשיו? הילדים שלך, זה שהם קיימים, זה גורם לך להרגיש טוב. זה שהם חיים. עכשיו, זאת אומרת, את מפחדת לאבד את תחושת הטוב שיש לך מכך שהילדים שלך חיים. עכשיו, השאלה היא, זה למה הם גורמים לך להרגיש טוב? למה את תלויה בזה שהם חיים? אם הטוב שלך לא היה תלוי אם הם חיים אמיתיים, אז לא היית מפחדת שהם מותו. רבי נחמן לדוגמה, מתו לו כמה וכמה ילדים, והוא אפילו לא התאבל. אמר, אני מתאבל, רק כי הבית משוגעים הזה החליט שצריך להתאבל. הוא לא עניין אותו להתאבל. אמר בפירוש, אם לא היה משוגעים שאומרים צריך להתאבל, לא הייתי מתאבל. אמר, מה יש להתאבל? כתוב שלו לא תלוי בדבר. למה הוא קיים מצוות? מאותה סיבה שהוא התאבל. למה הוא התאבל? אז הכל לא עושה סתם. ולמה אלוהים עושה את מה שעושה? סתם? לא יודע, אין לי סיבה אחרת. לא, זה דיון אחר. מאותה הסיבה שאני עכשיו החלפתי בגדים רגילים לבגדים האלה. למה החלפתי? כי זה בבית המשוגעים הזה, ככה לא לובשים, אז זה מה שלבשתי. אותו סיבה. אז הוא בבוקר המשוגעים הוא שמים על הראש את זה, שם גם הוא. למה? כי זה לא סתם שם, שם זה יכול למצוא אותך להורג, זה עניין רציני. אז הוא אומר, טוב, זה מה שעושים, זה מנהגי הכלא, סדר, נגרום איתם. זה לא משנה, ככה, זה לא, זה משמעות. זה הטקסים החברתיים, זה טקס חברתי שעושים אותו, הקניבלים, צריך ללכת איתם, זהו. אז מצד אחד לא משהו, הוא הצבוע הכי גדול שבעולם? למה צבוע? למה צבוע? מה אתה רוצה ממנו? כי הוא לא נהג, איך שהוא הרגיש. לא, אבל זה לא הפריע לו. בכל מקרה אתה לפי חוק, אתה חי לפי חוקיות כלשהי. אם אתה עכשיו ביער, אתה צריך ללכת להתרחק מהארי, אתה תמיד פה לפי חוקיות, אז פה הוא התרחק מהדתיים. זה כללי החברה שבה הוא חי, זה הזאבים. הזאבים יש להם את החוקים שלהם, אז הוא פועל לפי החוקים של הזאבים באותו מקום, זה לא, אין... זה אולי לא איסור המצפון עם זה, בכל החוקיות, כמו שאתה בורח מאש, ואתה אוכל שלוש ארוחות ביום, כי זה חוקי העולם שבו אתה חי, זה חוקים שפה עושים ככה, ואם לא תעשה זה יפגע בך. אבל הוא בחיים אישיים שלו, זה לא עושה, הוא לא שמע, לא עניין אותו בכלל. למה הוא היה הרבה הולך להתבודד? שלהציקו לו. לא, אבל גם בסיפורים אפילו, הוא הרבה פעמים היה מתחפש לסוחר, היה מסתיר את עצמו מרב, והיה הולך יושב עם הגויים, מספר סיפורים וכאלה. הוא הרבה דברים בתקנון הוא הפר. הרבה דברים, נגיד ביום שבת הבוקר, אם היה לו טלוויזיה, היה מדליק טלוויזיה. למה אני אומר? כי כל יום שבת הבוקר, מה הדתיים עושים יום שבת? לומדים תורה. מה רבי נחמן עשה יום שבת הבוקר? ביקש שספרו לו סיפורי רכילות מהעולם. וואלה. כן, לא רק זה, אפילו סיפורי לשון הרע. אז אומרים לו, רגע, אבל אסור לשמוע לשון הרע. אז הוא אומר, למה אסור לשמוע? כדי שלא תאמין, אני לא מאמין. אז אמרו לו, רגע, אבל היה רב אחד שאמר שאל תשמע שמה תאמין. אז הוא אומר, זה שהוא פחד, זה אומר שאני צריך לפחד. מה הוא בעצם בא להגיד? כאילו, עזוב, אני חייב ממה שאני רוצה. כאילו, הוא ניסה לתמרן כזה עם ה... רבי נחמן אמר. כן, אבל בואי נמשיך בסיפור שלך. אם הטוב שלך, ואני אתן לך עוד כיוון, אם היית מצליחה להביא את עצמך למצב שבו הטוב שלך, תחושת הטוב, היא לא תלויה בשום דבר, אלא במה היא כן תלויה, זו מה היא כן תלויה, היא תלויה בזה שתמיד את רוצה את מה שקורה. לא משנה מה קורה, אני רוצה את מה שקורה, נקודה. אוקיי? תחשבי שאת אלוהים, את תמיד רוצה את מה שקורה. נכון? מה אכפת לך מה קורה? את תמיד רוצה. עכשיו, אם היית מצליחה להגיע להזדהות עם אלוהים, זאת אומרת שמה שהוא רוצה, את רוצה, אז תמיד את רוצה מה שקורה, אז את לא יכולה לפחד שהילדים שלך ימותו. כי מה זה הפחד שהילדים ימותו? אני מפחדת לאבד את הטוב שאני חובה בגלל שהם חיים. אבל אם הטוב הוא מכך שתמיד רצונך מתמלא, אז מה שייך לפחד? אני לא אפחד, אבל אני לא במצב הזה. נכון. רגע, לא, אבל הבנת למה? מה הבנת? אני כאילו, מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים דבר ומנסים להעיר אותו בכל מיני כיוונים, שננסה להבין מה קורה מאחורה. אמא שלי אומרת שזה לא בשביל שלה יהיה טוב, אלא בשביל שלי יהיה טוב. ולמה, תשאל אותה, ולמה את רוצה שיהיה לי טוב? כי זה עושה לי טוב. כי את אוהבת אותי. כן, אז מה אם את אוהבת אותי? אז אני לא רוצה שמישהו שאני אוהבת אותו שיהיה לו רע. אז זה בשבילך. תמיד זה בשבילך. ואם לא היית אוהבת אותי, היה אכפת לך ממני? לא, לא אכפת לי ממך. זאת אומרת, זה בשבילך, כי את אוהבת אותי, והמצפון שלך לא נותן לך לראות מישהו שאת אוהבת אותו סובל. כמור.
אז זה בכלל בשבילך, לא אכפת לך מהם שהם סובלים, אכפת לך שאתה בשיגעון שלך לא תרגיש שעשית להם משהו רע. טוב, זה אפילו פוגע במחשבה ש... שאני שולל את הרגש האהבה שלה כלפיי שהיא דואגת לי. אז, פוגע בה, אז מה לעשות? אז מה זה קשור אליך? לא קשור. אז היא סובלת, לא, לא, היא סובלת מכל הדברים. זה הדבר היחיד שהיא סובלת. לא. יפה, זו עוד סיבה. יש הרבה שקרים, אז היא משקרת פה, משקרת שם, אז הנה עוד שקר, עוד סבל. אנשים לא מסוגלים, לא מפחדים להגיד את האמת. כי זה יוציא אותה אימא לא טובה, אתה מבין? בדמיון שלה, אם היא תגיד, אני רוצה שהוא יהיה בריא רק בשבילי, אז זה לא נעים לה. אז מה, אני לא אימא טובה? לא, אז היא משקרת זה כאילו בשבילך, אתה מבין? ואז היא סובלת עוד יותר. עכשיו צריכה לשקר, הכי טוב זה להגיד את האמת, וזהו, להסתדר איתה. בשביל מה עושים ילדים? בשביל מה? בשביל מה לא, זה בדיוק השוב. בשביל מה עושים דברים אחרים? כן, זה אותו דבר. שעושים ילדים, עושים כל דבר. נכון, זה בדיוק העניין. של ליצור משמעות. ליצור משמעות. תרגיש טוב. לא, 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 בוא נדבר על זה. לא, למה עושים כל דבר? כן, למה עושים כל דבר? אני רוצה לחדד, לא רק למה אנחנו עושים דברים, כל הפחדים נובעים מרצון, נכון? אי אפשר לפחד בלי שיהיה רצון, שיהיה משהו. נכון. ואי אפשר שיהיה רצון בלי שיהיה הגדרה טוב ורע, להגיד זה טוב וזה רע, נכון? נכון. אי אפשר להגיד זה טוב וזה רע בלי שיהיה לך משמעות לטוב, משמעות כלשהי ביחס אליה, זה טוב וזה רע. נכון. עכשיו השאלה היא, למה בן אדם יוצר את המשמעות הזאת? למה הוא מגדיר הגדרות? כדי ליצור עבורו משמעות. עכשיו אני אסביר לכם את העניין. יש בעיקרון סבל והנאה נניח, אוקיי? עכשיו, האדם רגיל שסבל נוצר מהתנגדות עם הרצון, והנאה נוצר כשיש לו רצון שמתמלא. כדי ליהנות, אתה חייב שלך שאיפות להשיג אותם. נגיד לדוגמה, נגיד שהצלחת להשיג את מה שאתה רוצה, ואתה מרגיש שזה משעמם אותך, מה אתה עושה כדי ליהנות? טוב, בוא נציב מטרה חדשה. אומרת, okay. הקונספט הוא... שאני צריך להציב לעצמי מטרות, כדי שכשאני אשיג אותם אני אהנה. נגיד, תציב לעצמך אתגר, תאתגר את עצמך, כדי שכשאשיג אותו תהנה. כאילו, תעמלל את עצמך, תגיד לעצמך שזה רע, תיצור טוב ורע, ותפחד לא להשיג, כדי שאם תשיג יהיה לך טוב. נכון, אני צודק? עוד פעם, לפעמים זה לא ברור, אתה מרגיץ. אז תסביר אתה. לא, אני לא שמתי לב גם כן. נו, מי מבין? עוד פעם, תחזור על זה. מאוד פשוט, בן אדם רוצה ליהנות. נכון. מאחר שהוא לא פגש אותי, או לא פגש את השכל שלי, אז הוא חושב שכדי ליהנות, אתה חייב שרצונך יתמלא. הוא אומר, אני כדי שאני אוכל ליהנות בחיים, אני צריך לרצות משהו ושיהיה לי אותו, אני לא יכול ליהנות סתם. נכון. ואז הוא צריך להגיד שהוא רוצה משהו. אם אני להגיד לא רוצה ליהנות סתם. אני כן יכול ליהנות סתם. תן דוגמה. בוא נבדוק. אני נהנה, עכשיו אני נהנה. אבל זה לא סתם. אם הם זורקים עליך אבנים עכשיו, היית נהנה באותה מידה? כן. כן? כן. נבדוק. ונרמיץ לבדוק. לא, זה לא נכון, אתה יודע שזה לא נכון. אין לך עכשיו שום רצון? לא, רגע, לא, רגע, שנייה. אם אתה יודע ליהנות סתם, אתה גם אין לך שום פחד בעיקרון. זה נכון. אז בסדר, אוקיי. אז עכשיו, עכשיו תביא אותם גם למצב הזה. אני מדבר על רצינות, תבין? כי אם אדם באמת יודע ליהנות, נגיד, אם היא הייתה יודעת ליהנות מהמציאות איך שהיא, בלי איזה העדפות שיהיה ככה או ככה, אז היא לא הייתה מפחדת שהיה לדמות. למה באת לפה? למה באת לכאן? לא, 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 זה לא משנה, זה נושא אחר. זה לא שאני עושה במקצועי עכשיו, אני בהסבה של המקצוע שלי. אוקיי. באימון. אם יזרקו עליך אבנים עכשיו, אתה לא תדע. לא, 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 זה לא נכון, יש משהו שאתה מפחד ממנו. בחיים, אין שום פחד. אין לך שום פחד, לא? אתה יודע שכן, נו. היה. יש לך ידע. מתי אכלת פעם אחרונה? לפני כמה שעות. אכלת היום? כן. למה אכלת? הייתי רעב. אז מה? זה סתם רעב, מה אכפת לך? הייתי רעב. אז מה? אתה רעב, מה הבעיה? נהניתי לאכול. כי רצית לאכול. אבל למה רצית לאכול? כי נהניתי לאכול. כן, אבל למה? בתפיסה שלי אני עושה דברים או מפחד או מהנאה. זה אותו דבר. כי ההנאה נוצרת כשאתה מנטרל את הפחד. נגיד להיות עם מישהי לדוגמה, זה הנאה. אבל למה זה הנאה? כי אתה מנטרל את הפחד של הבדידות. כל דבר, נגיד שעושים לך מסאז' זה הנאה, okay. אבל זה מנטרל לך, אז זה משכיח לך את הפחדים. לכן זה הנאה. ההנאה היא נטרול של הפחד.
זה על אותו, זה לא או פחד או ענה, זה אותו דבר, רק פעם אחת אתה, אתה מבין? כי זה תמיד אותו דבר. אני אוכל עכשיו, אני לא יודע אם זה האוכל, אני עכשיו אוכל. למה אתה אוכל? כי אתה מפחד לסבול. אתה מפחד להיות רעב, כי אתה מפחד שיהיה לך כאבים, אז אתה אומר, טוב, אני חייב לאכול שלא יכאב לי. זה בהנחה שאתה אוכל כדי לשרוד, ואם אתה אוכל סתם כדי לבלוס, נגיד, זה אומר, אתה פשוט רוצה לשכוח את הדברים שמפחידים אותך, נגיד, אז אתה בורח לאוכל. כן, אתה נגיד רוצה, נגיד לדוגמה שאתה מפחד מזה שחסר לך בחיים, אז זאת אומרת, אם אני אוכל, כאילו, ואני ארגיש תחושה של שובע, אז זה ינטרל לי את הפחד מזה שאין לי, נגיד, לדוגמה. כל פעולה זה מתוך פחד. פעולה זה מתוך רצון. אתה פועל כי אתה רוצה. נו, אז מה, זה אם אתה רוצה... אם אתה רוצה... מצב שלי פחד. לפעמים שאתה... אני לא אמרתי שאפשר. אני אמרתי רק שתבין שגם לך יש פחד. כל אחד יש לו פחד. אתה אמרת, אין, אמרתי לך, הנה יש. תבין, עצם זה שיש לך... עצם זה שאתה עושה פעולה, זה אומר שיש לך רצון. אם יש לך רצון, זה אומר שיש לך פחד. כי עיקרון. למה? כי אם יש לך רצון לעשות, או להיות, אתה אומר, אני עכשיו רוצה לעשות אימון אישי, נכון? אוקיי. זאת אומרת שאתה אוטומטית מגדיר שאתה מפחד לא לעשות אימון אישי. אוקיי, אז זאת אומרת, כל עשייה מבטאת רצון. כל... לפי מה שאתה אומר. יש לך בחירה, לא? לא, אתה אמרת לפני... כן, קריאת, כל... כן. ברמה שלך, כל עשייה מבטאת רצון. אתה מבחינתך פועל כי אתה רוצה. אוקיי, אז כלומר... אם אתה רוצה, זה מה שיש לך עדפה. ואם יש לך עדפה, זה מה שיש לך פחד. אוקיי, אז המצב שאין רצון זה מצב שלי עשייה, ככה. או שזה עשייה ללא רצון. יש לך עשייה ללא רצון? אולי. אבל נניח שכן, מצב של אי פחד זה אי רצון, אין עשייה. מה, אתה אוכל ללא רצון? מה, אני לא נושא השיחה. לא, דיברנו. לא, אני, אוקיי. אני אזרום איתך. אני יכול לאכול, אז יכול להיות מצב שאני אוכל ללא רצון? אני אזרום איתך שנייה, בעצם שאין לו שום רצון, לא עושה שום דבר. לא עושה שום דבר. הוא לא, בוא נגדיר בפשיטות. לא, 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 בוא נגדיר. שנייה, שנייה, בשביל הפרוטוקול, אנחנו לא נוסיף דבר שלא צריך להוסיף אותו. בן אדם שאין לו רצון לעשות שום דבר, הוא לא עושה שום דבר בגלל שהוא רוצה לעשות אותו. ואז או שהוא לא עושה, או שהוא עושה בלי לרצות. זה היה מהיר, זה לא עושה. לא, אני לא רוצה שנוסיף מה שלא צריך להוסיף. אוקיי, בוא נלך לזה. לעיקרון, אמרנו, אם העשייה נובעת מרצון, ואין לך רצון לעשות, אז או שאתה לא עושה, או שאתה עושה בלי שתרצה את זה. אוקיי, אתה... או, יש או שלישי. רגע, רגע, בסדר. לא, אני לא רוצה ישר לגזור, שאם אתה לא רוצה לעשות, אתה לא עושה. זה לא נכון, אתה יכול לעשות בלי שתרצה. נגיד משהו, האש... איך אתה יכול לעשות בלי שתרצה? אם נגיד רובוט, רובוט עושה בלי שהוא רוצה. רובוט? טוב, אני מדבר על העיקרון, ישות. שאין לה רצון לעשות, אז או שהיא לא עושה, אם יש לה בחירה, אז היא לא עושה, או שהיא עושה ללא בחירה. אוקיי. מישהו גורם לו לעשות. אה, היפותטית, אז לא רוצה... לא, היפותטית, בעיקרון, בקונספט, ישות שאין לה רצון לעשות, ושהיא בוחרת, אז אם העשייה שלה תלויה בה, ואין לה רצון לעשות, אז היא לא תעשה. ואם העשייה שלה לא תלויה בה, אז היא תעשה לפי הכוח שמחליט אם היא תעשה או לא. ויש אפשרות נוספת, עוד אפשרות, כי תמיד יש עוד אפשרות, שהיא האפשרות האמיתית, שאתה עושה כי אתה רוצה לעשות. אבל מה ההבדל? מה זאת אומרת, עושה כי אתה רוצה לעשות? אתה לא עושה כי אתה רוצה להשיג משהו אחר מהעשייה. אתה עושה כי אתה רוצה לעשות. אתה הבנת? עוד פעם, שאני אמרתי שבן אדם שאין לו רצון לעשות, בוא קח אותי, עכשיו בוא נדבר עליי. בן אדם שאין לו רצון להגיע לפה או לשם, אני אגיד נדבר על אלוהים, שיצא רק מעניין. בן אדם שאלוהים אין לו רצון להגיע לפה או לשם, נכון? הוא חייב להיות שאין לו רצון, כי הוא בא לפני הטוב והרע. הוא המחוקק, הוא יכול להחליט, הוא יכול להחליט את הסגר הזה, אז זה לא יכול להיות שיש לו עדפה. כי הוא יכול בשנייה אחת, טוב, מה אתה רוצה? זה תעשה, הנה, עשינו. אוקיי, אין לו משמעות. ואף על פי כן הוא עושה. שאלת אותי קודם, למה הוא עושה, נכון? הוא עושה לא כדי להשיג משהו מהעשייה. לא, לעצם ההתנסות עצמה. לעצם לא התנסות, לא. אתה תתרכז טוב, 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 טוב. לכל דבר יש סיבה ותוצאה. הוא עושה והוא משיג מזה משהו. אצל אלוהים הוא לא עושה כדי להשיג משהו. כי אם הוא רוצה להשיג את המשהו, הוא היה משיג אותו. הוא לא צריך לעשות בשביל להשיג אותו. לא, לא כדי להשיג משהו, אלא כדי לחוות משהו.
לא. אז למה הוא עושה את זה? לא. אתה אומר, הוא עושה כדי לחוות. זאת אומרת, הוא, הסיבה, זה, התוצאה זה החוויה, התוצאה זה החוויה, והעשייה זה הדרך. זה השום. הוא רוצה לחוות, אז הוא עושה כדי לחוות. אבל, נכון? הוא לא עושה אפילו, הוא חווה. מה זה לא חווה? הוא בוחר לעשות. דרך, זה לא הוא, אני, הלוגיקה הפשוטה, בסוף התהליך אתה מגיע להבנה, שהסיבה והתוצאה הם אחד. מה זאת אומרת הסיבה והתוצאה אחד? הדבר נעשה, למה יש עולם כדי שיהיה עולם. למה יש עולם הזה כדי שיהיה עולם הזה? למה מתים כדי למות? למה חיים כדי לחיות? אבל זה לא מסתדר לך, מה זאת אומרת? כי כאילו בעצם, כל המשמעות של משהו בשביל משהו, זה בעצם הפרדה של שני דברים. כל המשמעות בעולם הזה. זאת אומרת, זה בשביל זה, זה בעצם יש לך הפרדה בין הדבר לתוצאה, לסיבה לתוצאה. ופה אני אומר לך, אתה יודע למה מתים כדי למות? למה חיים כדי לחיות? עכשיו זה לא מסתדר, כאילו, מה זאת אומרת? אז אם הכי חשוב זה למות, ולכן מתים, אז למה חיים? לא, כדי לחיות. אם הכי חשוב זה לחיות, למה מתים? זה לא מסתדר. כי אני כאילו אומר לך, הדבר הוא הסיבה של עצמו. השאלה היא התשובה בעצם. שום דבר פה לא קורה בשביל דבר אחר. שום דבר בעולם לא קורה כדי להגיע למקום אחר. לא, רק לעצם הדבר. כדי שזה יהיה, עכשיו נגיד אתה סובל, למה המציאות רוצה שתסבול? כי היא רוצה עכשיו שתסבול. למה שהיא רוצה? היא רוצה עכשיו שתסבול. היא לא רוצה שום, היא לא רוצה לקדם אותך, היא לא רוצה שתתפתח רוחנית, זה סיפורים. היא רוצה עכשיו שתסבול. היא גם רוצה שתשקר את עצמך ותגיד שזה כדי להתפתח רוחנית וכו' וכו'. למה? כי אם אדם אומר זה בשביל משהו אחר, הוא סובל. אם הוא מבין שזה בשביל זה, הוא לא סובל. אם אדם סובל, ושואלים אותו למה, והוא שואל למה אני סובל, אומרים לו עכשיו אתה סובל כדי שתסבול עכשיו. אם הוא באמת היה מבין את זה, שבאמת תכלית המציאות זה שהוא יסבול עכשיו, אז הוא היה טוב. אתה לא תכלית המציאות. אתה המציאות איכשהי. לא, אבל זה לא עכשיו, זה חכה. אם בן אדם... לא, כי זה דברים דקויות, זה דברים דקויות. זה לא טוב, בוא נקבל את המציאות איכשהי. זה דברים, צריך לשים לב, אנחנו אומרים, מצאת ההבדלים. זה דברים דקים. אנחנו פה. אם תגיד שאני רוצה לקבל את המציאות איכשהי, אתה באמת תקבל אותה? כשאתה אומר את זה, זה לא... זה לא שקורה משהו, אתה אומר, אני קורבן... אני רק אסיים את המשפט. אם בן אדם יחקור את המציאות, מה הסיבה שהוא רוצה, הוא יגלה שיש כוח שמניע את הכל, ואז הוא ישאל, ולמה הכוח הזה מניע את הכל, למה כל האירועים מתרחשים, אז בסוף הוא יגלה שהסיבה והתוצאה זה אחד. מה זה נתן לו? אז אני מספר לכם, אם בן אדם היה מבין, באמת מבין, שהסיבה... שיש לו איסורי מצפון נגיד, זה למה אתה יודע למה יש לך איסורי מצפון? כדי שיהיה לך איסורי מצפון. תחליט כל מה שאלוהים רוצה עכשיו שיהיה לך איסורי מצפון. והיית באמת מבין את הדבר הזה שכל תחליט המציאות כולה ברגע הזה שיהיה לי איסורי מצפון, היית שמח. אני עכשיו דרכי יש התגלות של תחליט כל הבריאה כולה. עכשיו, למה בן אדם סובל מזה שיש לו איסורי מצפון? כי הוא אומר, לא, האיסורי מצפון נועדו להביא לי טוב בזמן אחר. כדי לזכך אותי, כדי להזכיר לי, כדי שאני אתחרט, כל מיני סיפורים. אז הוא אומר, רגע, אז אם אני צריך להגיע לשם, אז למה אני סובל בדרך? ואז הוא סובל בדרך. זאת אומרת שכדי שהוא יסבול בדרך, צריך לגרום לו לחשוב שזה דרך לאיפשהו. לכן כל דבר בעולם, הבן אדם חושב שזה בשביל משהו אחר. למה זה קורה בשביל זה? למה זה קורה בשביל זה? בשביל מה שזה מוביל. אבל זה לא נכון, כי מצד הכוח הראשון, הוא כרגע עושה את זה כדי שזה יהיה. זה בהנחה שיש סיבה, ובהנחה שאין סיבה, אז ברור שלא שייך להגיד את זה. אתה גם תגיד, אם אין שום סיבה, אז זה גם כן קורה כדי לקרות, או שזה לא קורה בכלל. אבל זה משנה לך את החוויה של הרצונות. בן אדם נגיד שחושב שתכלית החיים זה להיות שמח, אז אם יש לו איסורי מצפון, אז הוא עצוב, כי הוא חושב שתכלית החיים זה להיות שמח. אבל אם הוא מבין שתכלית החיים, שאין תכלית החיים, אלא שכל רגע זה התכלית, שאם אתה סובל כרגע תכלית העולם כולו שתסבול. כל העולם כולו נברא. היה הרבה ויהיה כדי שעכשיו תסבול. זה התכלית. מה כולם רצו? זה הרגע. כל האירועים בעולם התרחשו כדי שעכשיו תסבול. זה התגלמות רצונו של הבורא. או, אז אין, אתה חווה את זה אחרת, את הסבל. אתה לא חווה אותו, אתה חווה, לא, אתה חווה אותו, אבל אתה חווה אותו, אבל אתה מבין שהוא התכלית, אתה חווה אותו כדבר תכליתי. הוא לא סתם סבל. כל סבל הוא סתם. כן. כל סבל הוא סתם.
מה זאת אומרת הוא סתם? הוא סתם אם הוא למען מטרה אחרת. כל דבר שהוא למען מטרה כלשהי, אז הוא סתם. אז אתה לא יכול ליהנות ממנו. אבל אם אתה מבין שזה המטרה, אין מטרה אחרת, זה עצמו המטרה. אז התכלית, אז אתה מחובר לתכלית, זה נקרא. עכשיו יש לי, נניח, שאלה, לא שאלה, זה כאילו, חשבתי על זה, אם נניח, נדמה לי שאני עושה, שאני עובד עכשיו במשהו שאני לא רוצה בשביל לחסוך כסף, ומצד שני אני אומר לעצמי, אולי זאת בכלל המטרה, אז אני צריך להמשיך בזה. זאת אומרת, אפשר בכלל לצאת מזה בשיגאון. לא שמעת עם השיגאון. אלא להבין, אני יכול כאילו לעזוב. אתה בחור חכם, אבל לא הבנת אותי עד הסוף, תקשיב. אתה אמרת, אני חושב, אולי זה המטרה. ואז אמרת, ואז אני צריך להמשיך. זה לא נכון. כשאנחנו רואים, זה המטרה, זה לא אומר שזה אמור להישאר ככה. זה המטרה, ואם תעזוב, זה גם יהיה מטרה טובה. מה הבנת? הבנתי שכרגע מה שאני חווה זאת המטרה, אבל אם נניח... זה אמור לשנות לך את החוויה. נכון. אתה אמור להבין שכרגע זה המטרה, ואם אני כרגע חווה שאני רוצה לנטוש, אני אנטוש. נכון, נכון, ולא לתכנן תוכניות, כי למשל... אתה יכול לתכנן, למה לא לתכנן? נכון, לא לתכנן, אבל כאילו... לתכנן, אבל לא לחשוב, גם לחשוב, האמת, הכל. נכון, כן, כאילו, אתה לא... אתה רוצה לפחד, תפחד, אתה רוצה לא לפחד, אל תפחד, אתה רוצה לתכנן, תכנן, רוצה לתכנן, אל תכנן. זה בכל בסדר. רק תבין שזה לא למטרת משהו אחר, בן אדם מתכנן כדי להגיע לאיפשהו. אז הוא סובל, כי הוא אף פעם לא מרוצה מה שהוא עושה, הוא תמיד רוצה להיות במקום אחר, תמיד, לא משנה מה הוא עושה, הוא תמיד עושה למען מטרה. אתה אוכל כדי להיות שבע, אז אתה לא נהנה מהאכילה. אתה אוכל, אתה נהנה מהשובע שהאכילה מביאה, לא מהאכילה. זאת אומרת שאתה התאמצת כדי להשיג הנאה. אבל רבי נחמן אומר שמי שיש לו הבנה, הוא משיג את הכל בלי שום מאמץ, עם 0% מאמץ. איך זה יכול להיות? מה, הוא לא אוכל? הוא לא זה? הכוונה היא שהוא בכל דבר חווה את התכלית. שרבי נחמן אומר שישיג את התכלית בכל דבר. שמבחינתך, נגיד שכל חלומותיך היו מתגשמים, היית שמח, שבכל פעולה ופעולה תחווה שכל חלומותיך מתגשמים. ואיך אתה יכול לחוות שכל חלומותיך... אני תופס את זה. ואיך אתה יכול לחוות שכל חלומותיך מתגשמים? אם היית מבין שכל רגע ורגע הוא תכלית המציאות, אז במילה כל חלומותיך הוא מתגשמים כל הזמן. אז חלומותיך מתגשמים כל הזמן. בהנחה שאני זה המציאות. טוב מאוד, אם אתה חווה את זה, אה? בהנחה שאני זה המציאות. אתה, אם אתה מבין את זה, אם אתה באמת מבין... את השכל של המציאות, אז אתה לא יכול לא לחשוב כמו, גם אם אתה לא המציאות. אתה בשמו של החלום שלך. באמת. לא, אבל הכל, לא הוא, הכיסא, הכל. הכל, אתה והמצלמה, והסלוויזיה, והאירור, והאודיו, והרפלים. כן, אבל תקשיב, אבל אם אתה חווה את זה, זה אמור לנטרל לך את הרצונות. כשאתה חווה את זה, אתה אמור להרגיש הכי חופשי בעולם, כאילו. כי אם אתה חווה שהכל זה התגשמו את רצונך, אז לא שייך להגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. אז מה, אז המילה רוצה יוצאת מלקסיקון? מה אתה חושב? כל ההגדרות יוצאות מלקסיקון. אני חושב שאנחנו... תתרכז, כל ההגדרות יוצאות מלקסיקון, כל העדפות, כל הגדרת הטוב והרע יוצאות מלקסיקון. אתה עדיין יכול להגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אבל זה לא מתוך שבאמת אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. זה כאילו אני כרגע זורם עם הרוצה, זורם עם הלא רוצה. זה לא משנה אם זה יהיה ככה או יהיה ככה. אתה תראה. זה לא משנה לי אם זה ככה או זה ככה. תקשיב, אני בעדך, אמרת היום, תקשיב. לא, זה משנה, לא משנה, מה זה משנה היום? עכשיו לא משנה. היום אתה אומר, לא שם מחר. הבנתי, כרגע, בתקופה זו. לא, היום, ביחס לבן. תסתכל, יש שלושה אנשים, יש שלושה שאי אפשר לעבוד אליהם. עליי אי אפשר לעבוד, וזה אני לא יכול להוכיח. אולי אפשר ואני לא זה. על המציאות אי אפשר לעבוד. כן. ועל עצמך אתה לא יכול לעבוד. נכון. עכשיו, אתה יכול מה שאתה רוצה להגיד. אתה יכול להגיד, אני, אין לי רצון, מה שאתה רוצה. אבל אתה בסוף הולך לישון עם עצמך. בסוף בלילה שאתה הולך לישון, אתה יודע אם אתה באמת תרדם, או שאתה מוטרד ממשהו. נכון. אז בסדר גמור. אתה מבין, אתה יכול לסבור מה שאתה רוצה, אבל לשורה התחתונה, אתה באמת... אני לא נרדם, אני בסדר. בסדר גמור. לא, תקשיב, יש... תקשיב, אמרת, בוא ניתן לך דוגמה. אמרת סבבה לי, נכון? כן.
יש, עכשיו, האם סך כל הרגשות שלך תמיד נמצא לסבבה לי? לא. לפעמים יותר, לפעמים פחות, נכון? כן. זה אומר שאתה לא מספיק טוב לך. תתרכז. מה נגיד לדוגמה יכול לשמח אותך בעוצמה רגשית יותר גדולה מאשר סבבה לי? הרבה דברים, נכון? זאת אומרת שאם אתה לא תצליח להירדם בלילה כי אתה מוטרד, אתה לא באמת מאושר כמו באותם מקרים אחרים. מה סבבה לי, טוב, נו, לא משנה, זה מה קורה, לאהוב את מה שיש, כל הסיפור. כן, לפי מה שאתה אומר, אז אנשים לא יכולים, לא יכולים. כי אנחנו נהיה בבריאות כזאת מושלמת, נפשית. בריאות נפשית, רק נפשית. חולה למה אתה לא חולה, למה? נפשית, למה, ופיזי לא קשור לנפשית? לא. כן, לא קשור. זה אתה, אתה בתוך גוף, שהגוף הזה מוגבל בחוקי פיזיקה, ויש עליו מערכת כוחות שפועלת. העץ הזה מושר? מושר, אז מה, אי אפשר להקשיב? כל התפיסה הוליסטית היא... אני אתן לך, מצד אחד אין שום... רגע, זה היה לא? אתה אומר מה, תגיד למה? הרסת מקצוע. אני אסביר לך, אני אסביר לך. למה? אלף כל... הדוגמה הכי פשוטה, אני באמת, אני בפחד כבר, כן? הגוף שמתכווץ, השרים שמתכווצים. כן, אבל יש מחלות שלא קשורות אליך, לא קשורות לשמחה או לא. או שאנחנו עוד לא יודעים אם הן קשורות. לא קשורות, לא קשורות. מחלת שרה, עכשיו אתה... עזוב, אתה הכי שמח בעולם, נשים לך את העת באש, שלא תשרף. יש חוקי פיזיקה שמופעלים. אנשים צוחקים. רגע, אתה הבנת מה אמרתי? מה אמרתי? לפני צוחקים. רגע. עכשיו אתה שם את העת באש. כן. למה היד נשרפת? בגלל חוקי הפיזיקה שמופעלים. זה לא קשור בכלל למצב רוח שלך באותו רגע. יש אנשים דרך אגב שלא נשרפים. תביא, נבדוק אותם. ואם הם לא נשרפים, זה אור במשרפים, עזוב, הם לא הולכים על אש, הם לא הולכים בתוך אש, הם הולכים על הגחלים. אני רוצה לראות את זה, נעבר שלא נשרף, אני גם רוצה לראות. תקשיב, תקשיב, איך יודעים שהם נשרפים? כי אמרת על גחלים, לא אמרת הם גרים על גחלים, לא אמרת הולכים על אש, אמרת על גחלים, צמצמת, וגם הם אוכלים בבוקר, וגם הם לא יאכלו ימותו. גם הם עם השרפה הם בורחים, מה, עם השרפה הם נשארים? נו, זהו, זה לא רציני. כל ישות מוגבלת במשהו. כן. עכשיו, התשובה היא כזאת, אין שום קשר בין גוף לנפש. שום קשר, משום סוג שהוא. טוב, זה מעניין עכשיו. ולמה אני אומר את זה? ולא רק אנשים אומרים הפוך. זה סיבה מספיק טובה, למה להגיד? אמרו שיש, אני אומר שאין. אין קשר, תוכיח שיש קשר, אין. כי אין קשר. רבי נחמן אומר. אם הייתי אומר שאין קשר, אני הייתי אומר שיש קשר. אני תכף אסביר לך למה יש קשר. אני תכף אסביר לך גם למה יש. כן, כן, אני גם תכף אסביר לך למה יש. רבי נחמן אומר, תתרכזו משהו מעניין, אומר שכל הבעיות הבריאותיות שיש לבן אדם בחיים, זה רק בגלל שאין לו שכל, שהוא לא שמח. בסדר? רבי נחמן אמר שיש קשר, אמר, כל זה וזה וזה, כי אתה אין לך שמח, מקלקול לשמחה. אז מה זאת אומרת, שיש קשר או שאין קשר? שיש. שיש. שנייה רגע. את אותו טקסט אפשר לפרש בשתי צורות. מצד אחד אפשר להגיד, יש קשר, הנה אמר, אם תהיה שמח, לא, כל הצ... במקרה גם הוא היה חולה, גם הוא מת בייסורים. אבל יש פה עניין אחר. העניין הוא שהכאבים הפיזיים מפריעים לך, כן, כי אתה לא שמח. אם היית שמח, לא היה לך בעוד בריאותיות. מה הכוונה? לא היית חווה את זה כבעוד בריאותיות. אתה מבין אותי? זה מה שאמרתי פעמים. לא. מזה התחיל הסיפור? לא. אתה הבנת את ההבדל? כלומר, מה שאין לך בפיזי, לא היה משפיע על ההרגשה שלך. של השמחה. מבחינתך אין לך בעוד רפואיות. עוד פעם. זה התחיל מזה שאמרת לי לגבי המורשר. אז אתה אמרת, אם כן תמיד נהיה בריאים. שמעתי מורשר בכל, זאת אומרת, אם תמיד הייתי מורשר ותמיד הייתי בשמחה, אז הגוף היה בריא. לא, הגוף שלך תמיד היה בריא. אבל מה זאת אומרת? אבל לא, אבל מה הכוונה? הכוונה היא התפיסה שלך, את הגוף שלך תמיד הייתה בריאה. מבחינתך תמיד היית חווה שאתה בריא. אבל זה לא אומר שאתה להיות בריא. יכול להיות שאתה חולה סרטן, ואתה לא יכול לחוות את הגוף שלי, שלא דרך התפיסה שלי. לא, התפיסה, נגיד עכשיו, נגיד אתה בריא, טוב לך. כן. נגיד שתהיה חולה, מבחינתך כן. עדיין אתה תחווה כאילו אתה בריא. אתה כאילו חי בעולם אחר, אתה בריא. הוא לא הבנת. לא מצליח להבין, לא. נו, תסבירו. זה רק תחדדו, רק תחדדו, רק תחדדו. אני רואה שאני חולה, אבל... הנה, תסביר, נו. אני רואה שאני חולה, אבל לא אכפת לי, אני מרגיש בריא. או שאני פשוט לא רואה שהגוף... אתה תלמד, אין דבר כזה לא אכפת לי. לא אכפת לי זה להתפשר, זה נקרא להרגיש סבבה. אנחנו לא בלא אכפת לי, אני רוצה את החולה. זה לא משנה לך, אם אתה רוצה את החולה ורוצה את הבריא, אז מה אכפת לך שאתה חולה? כאילו זה בגלל, אני רוצה להיות חולה. כשאני חולה, אני רוצה להיות חולה. אתה מדבר על מצב שאתה מגיע... אני רוצה את מה שקורה. כן, השאלה אם אתה באמת רוצה את מה שקורה.
עכשיו אם אתה רוצה לשנות את מה שקורה, אתה גם רוצה את זה שאתה רוצה לשנות את מה שקורה? אני רוצה את מה שקורה. אבל בוא לא נעבור, אני רוצה, אבל בוא לא נעבור, אני רק רוצה לדבר על הנושא של הבריאות של הגוף. שאלה איך אתה מגדיר בריאות של גוף? איך שאתה מגדיר? מה זאת אומרת? שאתה אומר גוף בריא, מבחינתי, אתה תמיד תחווה שהגוף בריא. מה אכפת לך מה יקרה? אתה תמיד תחווה שהגוף בריא. זהו. אז מה יקרה? אני לא מסכים בקטע הזה. אז בוא, מה הבנת לפני אני לא מסכים? מה הבנת? אני הבנתי שאתה אומר, לפי מה שאתה אומר, אין, כלומר, אין קשר בין גוף לנפש, בגלל שמה שקורה בגוף, אם אתה תהיה במצב כזה של לא תגרום לגוף להשפיע לך על הנפש, אז למעשה אין קשר ביניהם, כי מה זה משנה מה קורה בפיזית? אתה יכול להגיד שיש... נפשי. אוקיי, כן. ועם זה אני לא מסכים. למה לא? תגיד לי למה כן, אני אגיד לך למה לא. לוגית. אתה אומר שיש, ברמה לוגית, אתה אומר שיש קשר בין שני דברים. אני אומר לך, אם תצליח להביא את עצמך למצב שהטוב שלך לא יהיה תלוי אם יש לך ילדים או לא, אם אתה בריא או לא, אם אתה חר או לא, אז תמיד הלכת טוב. ברמה לוגית. כן, אבל אם רע לך נפשית ובדקו את זה, אז אתה תהיה חולה. בוא. פיזי, וזה קשור. לא תמיד. זה בדוק. לוגית, אני אסביר לך את זה לוגית. מה שאני חושב, למה אני לא מסכים איתך. ככה, אתה אומר אין קשר בין גוף לנפש. בפועל יש קשר, כמו שאומר, נגיד אתה מפחד, הוא אמר, אתה מפחד, השרירים מתכווצים. היא אמרה, אתה אמרו לך שיש לך מחלה סופנית, אתה מקבל סחרחורת. בסדר, יש קשר. השאלה האם הקשר הזה... אתה צוחק, אתה נמוך. לא, זה עזוב, זה לא נכון. רגע, לא, שנייה. השאלה היא האם הקשר הזה הוא מחויב או לא מחויב, זאת השאלה. אני לא מתווכח עם זה שבן אדם שהוא בדיכאון אין לו חשק לאכול. זה לא מחויב. מה זאת אומרת מחויב? כלומר, אתה אומר שאם יש לי חולי פיזי... היא אמרה שאם הילדים שלה חיים משמחה ולא חיים ומתים לא שמחה, נכון? השאלה, האם הקשר הזה הוא מחויב או לא מחויב? זאת אומרת, האם היא יכולה להשתחרר מהתלות הזאת או לא? ואני אומר לך שכן. יכול, אני מאמין שכן. אז זה מה שאני אומר. זה אומר. אבל מה הקשר להגדרה של... שוב, אני אומר, אז כנראה לא, אני לא מבין את ההגדרה שלך לחולי. אל תסתבך, אני טוען בסיסי. בן אדם סובל בחיים הרבה סיבות, פיזיולוגיות נגיד. כואב לו וזה סובל. אתמול, הנה, באפה ובחנון, קחו דוגמה עוד פעם, אוקיי? היה להם שם סצנה שאמרו כל הבן... באפה ובחנון. אבל לקטר, לא ראיתי את זה. כל דבר יש שכל, עכשיו אני אתן לך שכל מכיוון. לא, זה יפה. אני בגלל לא אראות את דרך הגדול. לא, צריך לראות, אבל הייתי מועד. בגללי תתחיל ליהנות מהחיים בכל תחום. כל תחום, לא קשור לזה. כל דבר יעניין אותך, עכשיו תסתכל. אז אתמול באפה ובחנון היה סצנה במהפך שהגברים עשו, אז מה הבחורות עושות כדי להתנקם בגברים? הסרת שיער. ואז מה הגברים עושים? צועקים, הסרת שיער וזה. עכשיו היה אחד שהוא ידע שהיא עושה הסרת שיער כדי להתנקם בו. זה הדבר הכי טוב הזה, להתנקם בו. והוא ידע שהכי ישמח אותה, זה שהוא יצעק. אז הוא החליט לא לצעוק. עכשיו, כולם צעקו והוא לא צעק. בכלל לא צעק. כלום. וזה לא... וזה כואב לו באותה מידה, אבל הוא לא צעק. פשוט החליט, עקרונית לא צועק. אז מה זה אומר? זה אומר שנכון, אז למה כולם צעקו? אם הוא לא צעק, הוא החליט לא לצעוק, אז למה כולם צעקו? כי האדם משקר את עצמו. הוא מחליט להגיד זה טוב וזה רע, כדי ליצור לעצמו משמעות. כי ככה הוא אחר כך יגיד, איזה כיף שהפסיקו לעשות לי סרט שיער. יש לו את כל הבלגן, כל הטוב והרע, רק בגלל שהוא מגדיר. אבל אתה יכול, אבל שתדע לך שזה לא הכרחי. כי אם תרצה, אתה יכול להגיד, לא אכפת לי, ובאמת להגיע להשתברות, ואז לא ישנה לך. זה מה שאני בסך הכל מוסיף, אני לא שולל את המציאות. יש מציאות ברמה עובדתית, אתה מספרים לך על בעיה בריאותית, אתה חולה. אתה בדיכאון, אתה נהיה חולה. אתה מפחד, מתכווץ, אני לא אתווכח עם עובדה. זאת עובדה, למה שאני אתווכח עם עובדות? אני רק אומר לך שתדע שזה לא הכרחי. אתה יכול להגיע לבידוד של הזה. אתה יכול לראות בשתי... להגיע לבידוד, לחיות תחשוב. אתה יכול לצפות על זה, ולא... ולהיות מאושר בלי כל קשר למה שיש בחוץ. לא, עם קשר למה שיש בחוץ, בגלל מה שיש בחוץ, בגלל. אתה יכול להגיע למצב שאתה שמח בגלל שאתה חולה. להכיל את זה. כן. לא להכיל את זה. כשאת אומרת להכיל את זה, את מתכוונת ששאר הדברים אתה לא מכיל. לא, אתה רוצה, בכל כולך אתה רוצה. בעצם מה, אני רק מספר לעצמי סיפור שאני לא שמח. מה זאת אומרת? תסביר. אני
אבל אני שמח כל הזמן, אני רק מספר לעצמי סיפור שאני לא שמח. בפנימיות שלך תמיד טוב לך. אוקיי, זה מה שאמרת. בנקודת מבט מסוימת. תמיד טוב לי. ובכל רגע שלא טוב לי זה רק בגלל שאני מספר לעצמי. השאלה למה, אבל כן, בעיקרון כן. אז זה לא נכון שבתוך אחת אתה תמיד שמח, כי גם המילה שמח היא לא כל כך נכונה, זה מעבר לזה. השתבות. בתוך אחת אתה נמצא בחוויה שאין בו בכלל טוב ורע, זה חוויה אחרת בכלל. שאפילו להגיד שאתה שמח זה לא מספיק טוב. אוקיי. הרבה מעבר לזה. אבל החוויה הזאת היא נכונה לפני שבאת לגוף. היא לא נכונה לפה. נו, מי מבין למה זה לא קשור? מה קשור הגוף לסיפור? מי שחווה את זה זה התודעה, זה לא הגוף. מה זה קשור לגוף בכלל? מאיפה באת לפה? זאת אומרת, לפני שבאנו לגוף, מאיפה באת? כן, זה... מעולם אחר נגיד? נגיד. מעולם בלי גוף, מתודעה. מתודעה. כן, מה ההבדל מפה לשם? שם לא הלכה רצונות. שם תמיד הלכה טוב. מה ההבדל? מאיפה יודע? שם לא... אה? מאיפה יודע? אנחנו נוכיח. שם לא היה לי... שם יש אחד. אז למה באת לפה? אם היה לך כל כך טוב שם, למה באת לפה? אני מחוסר, בגלל זה אני אומר, בחירה. לא יכולת לראות. לא, אז אני אגיד לך תמיד, אז אל אלוהים, למה הוא בכלל בא לפה, מעלה כל כך טוב? הנושא הוא פשוט, הטוב והרע הם בתוך התודעה, מה זה משנה הגוף בכלל? אני, התפיסה... תמיד יש לך גוף, תקשיב. כל דבר שאתה מזדהה איתו, הוא הגוף שלך. אתה יכול להיות בלי יד, ועדיין להגיד למה לשני כואב. ועדיין אתה יכול לכאוב לך מזה שלשני כואב, גם בלי גוף, זה לא קשור בכלל לגוף. זה משהו לגוף, אתה יכול לכאוב מזה שלמישהו סובל. אני הייתי רואה דוגמה פעם קפצנים, הייתי מרגיש חרא כל היום. אחד הדברים הכי יפים בעולם זה אנשים הומלסים. אני כל פעם שאני רואה הומלס שוכב על הכביש ככה, וגם לוקח לך זמן לזהות אותו, הרבה פעמים הוא כזה, נגיד, נגיד יש את המעבר חצייה. היום אני נראה לי שהם שמחים. לא, אבל אני אסביר לך, אבל מה יפה בזה? לא, תלמד מה יפה בזה. מה יפה בזה? תלמד מה יפה בזה, כל דבר זה משהו יפה. נגיד, אתה עובר ברחוב, עכשיו יש לך נגיד רמזור, נגיד את הרמזור, זה ואנשים עומדים, ופתאום אתה כזה מתבונן, אתה רואה למטה לרצפה שוכב הומלס. זה אחד הדברים הכי יפים בעולם. למה? כי זה כאילו סוג של השתוות. והוא כאילו לא זז בכלל. כאילו לא זז. עכשיו, אם הוא היה גופה, היו מפנים אותו, אבל הוא לא גופה, הוא חי. אתה כאילו, הוא טיפה זז. לכן לא מפנים אותו, אבל מה יפה בזה? שהוא כאילו הגיע להשתוות עם הדומם. אתה כאילו אומר, תראה איך ההבדלים בין הדומם, כאילו זה כמו שיש שם את העציץ ואת העמוד, יש גם את הבן אדם. כאילו זה דומם, וזה דומם שזז, וזה דומם שיושב. אין הבדל, זה השתוות. ואז אתה, ואם אתה רואה את זה ככה, אז אתה גם חווה את עצמך אחרת. אתה אומר, גם אני דומם שזז. הוא דומם שיושב, והוא דומם שזז, אני דומם שזז. אבל זה יפה, כי זה מטשטש לך את ההבדלים שבין האדם הזה לבין הדומם. ולא, גם הוא דומם. וזה מראה לך, עכשיו, ההומלס ששוכם שם, באמת סובל? את האמת הוא סובל? יש מלא אנשים עשירים שסובלים פי טריליון ממנו. אני בטוח. וכולם, והם לא רוצים להיות כמוהו. אתה מבין כאילו איזה מצב, איזה עולם משוגע? אם כל הזמן... לא רק זה, הם גם מפחדים להיות כמוהו. אם אנחנו מסכים לזה כל הזמן, מה יקרה לך? לא יודע, בוא נבדוק. כי בטעם אני מסכים איתך. אה? אז בוא תגיד משהו ונגיד לך הפוך. תגיד, אתה לא מסכים איתי. במה אתה נאחז, אני לא אסכים איתך. טוב, מי שיש לו שאלה? יאללה, שאלות. כן. אתה כעיקרון תבין שאם אתה מסכים איתי אתה בבעיה. נסביר לך למה. מהנקודת מבט שלי אתה בבעיה. אם אתה להסכים איתי פירושו, שאתה חושב שמה שאני אומר זה נכון. וזאת בעיה מאוד חמורה. כי אם אתה חושב שמה שאני אומר זה נכון, אתה בעצם שולל... אני לא חושב את זה מה שאתה אומר. אם אתה מסכים מה שאני אומר. אני רוצה להגיע למצב שאני אגיד מה שהוא אומר, זה גם נכון וגם לא נכון באותו זמן. אני יודע שמה שאתה אומר זה נכון. לא משנה, זה עיקרון. אם אתה חושב, סר, אם אתה יודע שמה שאני אומר זה נכון, אתה בבעיה מאוד חמורה. סביר לך למה. למה? אתה שכנע אותי לענות, אתה חושב לי בבעיה. הפכת אותו, בוודאי. אני אסביר לך משהו, ההנאות שלך הן בעיה מאוד חמורה. אני רוצה להוציא אותך מההנאה שלך ולהביא אותך להנאה אמיתית. הנאה אמיתית נובעת מתחושת שחרור, שאתה משוחרר מאחיזה בהגדרות. עכשיו, כשאתה אומר, אני יודע שהמציאות היא כזאת, אתה, ואפילו אתה נהנה מזה שהמציאות היא כזאת, אתה לא באמת נהנה. בן אדם שאומר, אני רוצה את זה, ויש לו את זה, הוא סובל.
למה? כי נורא. כי הוא תלוי, אבל זה נכון. אבל זה נורא. גם אם שלא סובל את מה שהוא אומר לך, אבל זה נכון. זה נורא. תאר לך שאתה מקבל כל מה שאתה רוצה, זה נורא, מיד, זה נורא. לא, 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 לא דיברתי על זה. למה זה נורא? אתה חושב שזה נורא? לא, זה לא נכון. לא, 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 זה לא נכון, כי... מה אמרת? זה נורא משעמם. להגיד זה נורא משעמם פירושו, אני לא מקבל את כל מה שאני רוצה. אתה גם תמיד מקבל התחדשות. אם אתה מקבל את כל מה שאתה רוצה, אין לך שום חיסרון. איך אומר לך? זה משעמם. זאת אומרת שאתה רוצה התחדשות, אז אתה גם מקבל התחדשות. זה לא נכון, ברמה הלוגית זה לא נכון, אבל לא, משהו אחר, תקשיב, בן אדם תמיד סובל. אם אין לו את מה שהוא רוצה, אז הוא סובל. ואם יש לו את מה שהוא רוצה, הוא גם סובל, למה? או כי הוא רוצה יותר טוב, או כי הוא לא רוצה שיהיה פחות טוב. ולמה הוא נגיד לא רוצה שיהיה פחות טוב? כי הוא רוצה את מה שיש לו. אם טוב לך בלי להיות תלוי במה שיש לך, אז טוב לך תמיד. אבל אם טוב לך כי אתה רוצה את מה שיש לך, כתמורה לה, זה בדיוק מה שרציתי, אז אתה סובל, בא מאוד חמורה. תראה איך אני שמח, קיבלתי את מה שרציתי, אתה צריך לרחם עליו. תראה איזה מסכן, הוא לא שמח מבפנים, הוא שמח, הוא קיבל את מה שהוא רצה. תבין, עכשיו, כשאתה אומר, רנה, עכשיו, כשאתה אומר שאתה מסכים איתי, לא, אז אני אסביר לך, בן אדם עכשיו נגיד בא, אומר, איך אני שמח, הצלחתי. אז הוא מלל, כי הוא שמח בגלל משהו. זה נקודה זאת אומרת. האושר שלו תלוי מה זה כאילו, עכשיו. כשאתה אומר לי שאתה יודע שמה שאני אומר זה נכון, אתה בעצם אומר שבתוכך יש היחזות ברעיונות מסוימים. וזה בעיה. אתה לא באמת חופשי, אתה לא יכול להזדהות. אם אתה באמת מסכים איתי, ואתה אפילו אולי נהנה מזה, הוא אמר לתת לו כל מה שאני חושב, הוא אמר. זאת אומרת שהיית נהנה פחות, או היית סובל אם מישהו היה אומר הפוך מכל מה שאמרתי. בוא ננסה. לא, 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 תחשב בהיגיון, לא, תקשיב, תחשב בהיגיון, תחשב בהיגיון. למה אתה נהנה? כי אתה חווה הזדהות. אתה חווה הזדהות. הוא אמר, וואלה, הוא מסכים, וואלה, איזה יופי. זאת אומרת שאם מישהו, כל מה שאתה חושב היה אומר הפוך, היית חווה פחד, ספק, התלבטות, קונפליקט, הוא מעצבן אותי. הייתי נהנה מזה. לא אותו דבר. אני אתן לך דוגמה. אתה, מה הדעה הפוליטית שלך? זרוק מה שבא לך. סתם, זרוק משהו. יש לך דעה פוליטית כלשהי? לא. אני, לא, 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 לא. אנחנו זורם איתו. אני יכול להגיד לך מה הצבעתי בבחירות. תלמד משהו, לא אכפת לי מה הצבעת את זה. אמרת שאין לך דעה פוליטית, נכון? עכשיו? כן. אם אמרת שאין לך, זאת אומרת שיש לך דעה פוליטית. הדעה שלך זה בלי להיות בלי דעה. נכון. זאת אומרת שכשאתה שומע מישהו שאומר שיש לו דעה פוליטית, אתה לא מסכים איתו. לא נכון? הוא אמר שאין לו דעה פוליטית. אז זאת, מדינת ישראל, להחזיר לערבים או לא להחזיר, מה אתה חושב? יש שתי אפשרות, יש שלוש, או שאתה אומר בעד להחזיר, או בעד לא להחזיר, או שלא אכפת לך. תבחר אחד, לא משנה, כל אחד שתבחר... או שאני יכול אפשרות נוספת ליצור לי, מעבר לאפשרות שתבחר. אפשרות נוספת, אין בעיה. כל אפשרות שלא תיתן, זאת אומרת שאתה שאר האפשרות נראות לך פחות טובות. או שאתה חושב שכל אפשרויות טובות, ובכל זאת אתה עושה אחת מהן. זה משהו אחר, אבל הוא אמר שהוא יודע שמה שאני אומר זה נכון. עכשיו, האם הוא גם יודע שההפך של מה שאני אומר זה נכון? גם מה שאתה אמר, כן. לא, שגם ההפך של מה שאני אומר זה נכון? אז בוא עכשיו נעשה, תסביר למה כל מה שאני אומר. עכשיו תסביר למה כל מה שאני אומר לא נכון. קח משהו שאמרתי ותוכיח שהוא לא נכון. רק אם אתה מסוגל את כל המחשבות שלך להוכיח שהן נכונות באופן מוחלט. מי אמר? למה שאני אאמין לך? אל תאמין לי. אם אתה אומר למה שאני אאמין לך, זאת אומרת שאתה לא את הכל יודע. כי אם היית יודע את הכל, או שהיית מסכים איתי, או שהיית אומר לי שאני טועה. עכשיו, אם אתה לא יודע הכל, זאת אומרת שאתה לא יכול, זאת אומרת שאתה לא חושב שהכל, אתה לא יכול להוכיח את הכל נכון. אני לא יודע. בכל מקרה, בין כך ובין כך, בסוף, או אני רק נסיים את המהלך הלוגי. אם הוא היה יודע הכל, אז או שהוא אמר לי שמה שאמרתי נכון, או שלא. אם הוא לא יודע הכל, זאת אומרת שאין לו את היכולת להוכיח שכל הרעיונות נכונים, כי אין לו את סך כל המידע. ואם הוא לא יכול להוכיח שכל הרעיונות נכונים, אז הוא לא יכול להזדהות איתם רגשית. אם הוא לא יכול להזדהות איתם רגשית, אז הוא לא משוחרר. אז הוא עדיין בהגדרה. אז לא מספיק משוחרר מבפנים. שאלה אקטואליה, לא, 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 אבל בוא נסיים את הרעיון, הנושא הוא פשוט. זה לא מעניין, זה מעניין. לא, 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 בסדר, לא, לא, אל תדאג. אל תדאג. אז עכשיו בשבילך אני אגיד משהו. יש כאלה חוכמולוגים שאומרים,
זה נקרא למתחילים, זה למתקדמים, זה רמה גבוהה, זה רמה נמוכה. לא אמרתי שאתה. יש כאלה שאומרים לי מדי פעם, זה מתחילים. אין דבר כזה, כל הרעיונות חכמים באותה מידה. אנחנו עכשיו יכולים לפתח את הרעיון הזה שאנחנו מדברים עליו עכשיו, לדבר עליו מספיק זמן, ודרכו תקבל תשובות לכל השאלות בעולם. כאילו אין דבר כזה... אין דבר כזה להגיד, זה מתקדמים, זה מתחילים. כל דבר ודבר בעולם, אם תעמיק בו עד סופו, תאלץ להבין את הכל, רק אותו, קח נקודה אחת. תאלץ בסוף להבין את הכל, אז הכל יסתדר לך. זה לא, לכן לא שייך להגיד, תקשיב, זה פשוט, זה קשה. כן, עכשיו, רגע, ולכן אני רוצה לסכם. הרעיון, המסר הוא היה, אתה צריך להגיע להכלה ששני הרעיונות נכונים. בו זמנית אפילו, לא שגם זה נכון חלקית וגם זה חלקית. שרק זה נכון ורק זה נכון. זה לא הגיוני מה שאמרתי. איך יכול להיות שרק יש בחירה ורק אין בחירה? זה פרדוקס, המציאות היא פרדוקס. להבין את זה, לא להבין שהמציאות היא פרדוקס, להבין את הפרדוקס, לחוות אותו. לחוות, שאתה תראה את הפרדוקס בתוכך, שאתה מצליח להבין שזה נכון, מצליח להבין שזה לא נכון. ואם אתה באמת תבין שזה טוב לחיות וזה טוב למות, אז אתה לא תפחד לחיות ולא תפחד למות. כן. אם אתה תבין ששניהם טובים, אז אתה לא תאחז במשהו. ואיך מגיעים לזה? על ידי ששואלים שאלות, לוקחים רעיון, קונספט, האם הוא נכון או לא נכון, בודקים עד שעושים את הפינג פונג ורואים שזה אחד. האם זה טוב או לא טוב, אז בודקים. מה הכוונה? בדרך שאתה עשית איתנו? בדיוק, אותו דבר. זה בדיוק משהו שחשבתי היום על זה. החזות בקרקע, להפסיק לאחז. לקחת את הרעיונות שלך, את האמונות שלך, את המוסריות שלך, את הערכים שלך. זה רק לעשות את זה איתך? אז זה לפתח בך תלות. לא, לא, לא איתך, תפוס את זה. ולבד? עם הצורת חשיבה שלי. אני חושב שכל בן אדם מסוגל לעשות את התהליך הזה עם עצמך. אני אגיד לך גם בלעדיי. אתה יודע איך למה בלעדיי? גם אני עשיתי את זה בלעדיי. איך אני עשיתי את זה? לא היה לי מישהו שישב על כיסא דיברי. בלעדיי עשיתי את זה. פשוט בדקתי. אבל היה לי את רבי נחמן. אבל הוא עשה את זה, אבל בלעדיו. אני רוצה להגיד משהו לגבי זה. אתה הבנת? פשוט עניין של שאלות, עניין של הבנה. למה אני רוצה, למה אני לא רוצה, למה אני מפחד, ויש לי בחירה, אין לי בחירה. כל השאלות האלה, עד שבסוף מבין שזה הכל, אתה מגיע להשתברות. אתה מבין, כן. בגדול זאת אותה שיטה של מאמין, של ברון קייטי. יש רק שתי אפשרויות, או שהיא חושבת כמוני או שלא, נכון? אם כן, היא צודקת, אם לא, היא טועה. זהו, פשוט. מה זה משנה לי? אם אמרת מה שאמרתי, מסכים איתה, לא, לא מסכים איתה, זה? כן, הלאה. שאלה, דיבר על הכתורה... כי זה לא משנה ההגדרה, אין לזה שום משמעות, השאלה מה לקחת מזה? מה בסרט בתכלס? השאלה גם עד איזה רף אתה מעלה את השאלות? איזה רף היא העלתה את השאלות? כולם אומרים תשאל שאלות, ילד בכיתה לפעמים לומדים אותו תשאל שאלה, מה התכוון המשורר? אז זה גם השיטה של המורה לספרות, לא, השאלה עד איזה רמה, עד איזה לבל, עד איזה עומק, זה היה, כולם שואלים שאלות. דוגמה, הדתיים גם כן כמובן שואלים שאלות, אבל עד השאלה מי ברא את אלוהים? עד השאלה מה לפני הבריאה דוגמה? אני אומר שאני מלימית לשאלה. לחקור את זה עד הסוף. פשוט שאלתי אם אתה מכיר אותו או לא, זה הכל. אם זה עד הסוף, אז כל השיטות נכונות. עד הסוף. כל שיטה אם תלך איתה עד הסוף תגיע למה שאני... לא, להפסיק עד שאתה עובר את כל השאלות. נעשה הפוך. מה ההפך של השיטה? השאלה לא לשאול שאלות, נכון? כן. יש כאלה שאומרים, אל תשאל שאלות. גם השיטה שלהם, אם תלך איתה עד הסוף תגיע למה שאני אומר. מה הכוונה? היא אומרת לשאול שאלות. כן. אני אומר לא לשאול שאלות. אבל אתה צריך לא לשאול שאלה על שום דבר. תגיע למצב שאתה לא שואל את עצמך שום שאלה. אתה אפילו לא שואל את עצמך אם יש פה קיר או אין פה קיר. שום שאלה. אין לך שום שכל. אני הפוך בכלל. אתה ראית? אני נגד שאלות. זה הטעם הקלאסי, מה שאני קורא. טוב, אפשר לשאול שאלות? אתה הבנת, אנחנו לא נאחזים. אם אתה הולך עד השפוך. אתה רואה? הוא רוצה שאני אקיר. זה עניין עקרוני, כי צריך להבין את זה, לא המטרה להתקדם, המטרה להבין, להבין את הנקודה, שתבין שאנחנו לא נאחזים במשהו מסוים. שתי הדרכים טובות, העיקר שתלך עד הסוף. אתה לזרוק את השכל, לך עד הסוף, רוצה, לך עד הסוף, העיקר שתלך עד הסוף. כן. לא לפחד כלל. לפחד עד הסוף. לפחד עד הסוף. כן, דבר. שאלה הזאת בכלל היא שאלה שאתה אמרת לי. כן. יש את האבי כהן הזה שנדרס. מישהו שנדרס, כן. וכולם מתפללים, וסגולות, ועניינים, זה... הוא היה אליל ילדותי, כן? אה? הוא היה אליל ילדותי. אה, כן, הוא צריך לדעת שכל הכל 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 הכל
וראיתי את כל הטוקבקים וכל הזה מה שכותבים שם, אני לא יודע מה שקורה. אז מה השאלה? אז בוא אני אשאל את השאלה. השאלה האם התפילות האלה לא מועילות, מזיקות? אנשים צועקים, זורקים נרות, זורקים במיות, לא משנה. ועכשיו אתה עוד שומע ברדיו עוד יועצים רפואיים בדמות רבנים שמסבירים לך כמה זה חשוב לקרוא תהילים ואיך זה מעורר את השמיים. השאלה היא, האם זה עוזר או מזיק או לא, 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 לא עוזר ולא מזיק. אז כל האנשים פה, אז חלקם יגידו עוזר וחלקם יגידו אם לא עוזר לא מזיק. אני חושב שזה מזיק. למה מזיק? כי זה יוצר תקוות מטופשות או משהו. אז מה, למה זה מזיק? לא, לא, אני אחדד את השאלה. האם זה גורם לו להיות פחות בריא? עכשיו בן אדם חולה, מתפלאים שהוא יהיה בריא, האם זה גורם לו להיות פחות בריא? כן. לא, זה... אנחנו זה... חיים בעולם של סיבה ותוצאה, של חוקיות, נכון? כן. האם התפילות שלהם... יעזרו לו להבין. במנגנון... לא, במנגנון הסיבה תוצאה, האם הם גורמו, האם הם עוזרות לו להבריא? לא עוזרות ולא פוגעות או פוגעות? לא, הם כאילו, זה כמו ילד... כמו שבדוגמה שנתת מקודם, ילד שהאבא שלו נפטר, אם לא יעשו מזה טררם, בובה, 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 הוא יעבור על זה בסבבה. אבל אם יתחילו להביא פסיכולוגים, איך נגיד לו, מה נגיד לו, מה זה, אז זה יזיק לו. זה פחות או יותר אותו דבר. אתה מדבר על משהו אחר. אתה אומר שהתפילות, כל הרצונות עושה בלגן לבן אדם בראש. לא מדבר על זה. אני שואל, האם... באופן כללי, האם זה יעזור לו... כשמתפללים על בן אדם, האם זה מזיק לו? לא מזיק. אז אני אסביר לכם למה זה מזיק. בסדר, מה, אני אגיד לך מה אתם יודעים, מה לא יודעים. זה מזיק. עכשיו, מה הדתיים אומרים? איך הם יודעים שתפילות עובדות? כי אומרים, הנה, היה הרבה מקרים שהתפללנו וזה עבד. אז אני מחדש. כל פעם שבן אדם מתפלל והחולה נהיה בריא, זה למרות שהתפללו. כשבן אדם מתפלל על חולה, ואני אסביר את זה בשני היבטים גם כן. כשבן אדם מתפלל על חולה, יש שתי סיבות למה זה אמור לגרום לחולה למות. ואם החולה נשאר בחיים וניצל במחלה, זה למרות שהתפללת, לא בגלל שהתפללת. כל המקרים שקרה בהיסטוריה, שאמרו תראה, התפללנו והיה נס. כוונה, הנס היה עוד יותר גדול. כי למרות שהתפללתם או ניצל. עכשיו השאלה היא זה למה, עכשיו צריך לנמק. כן. כי האותאיסטים, הלא חכמים, אומרים, עזוב, לא מועיל, לא יזיק, אני אסביר למה זה יזיק. למה תפילות מזיקות, ולמה זה למרות התפילות, כנגד כל התפילות הוא התרפא. אני אסביר למה. רגע, זה מזיק לחולה? כן, מזיק. מועיל, מועיל. אחרי זה תסביר למה זה מועיל. בסדר, ואני אסביר רק למה זה מזיק. אוקיי. הנושא פשוט. שתי סיבות, אני צריך להסביר שתי סיבות למה שמתפלים על חולה, למה זה גורם לו להיות יותר חולה. שתי סיבות. סיבה ראשונה אני אסביר ברמה הקוסמולוגית, במרכאות, ברמה נכניס את אלוהים לסיפור, אחר כך נסביר את זה ברמה היותר לוגית. קודם כל ברמת ההיגיון של אלוהים. נגיד שאלוהים עכשיו החליט שמישהו יהיה חולה. יש לו עכשיו את השיקולים שלו, הוא רוצה שיהיה חולה. עכשיו יכול להיות שאלוהים החליט שהוא יהיה בריא, יכול להיות שהוא החליט שהוא יהיה חולה. עכשיו, מה הדתי אומר? הדתי אומר, בוא ננסה לשכנע את אלוהים לשנות את רצונו. בוא כאילו נגיד לו, לא, תקשיב, תקשיב, תשנה. מה ההיגיון אומר? שאם אתה מציק לאלוהים, מה יעשה? יגיד, ראה, עכשיו אני... מה אתה מפריע לי? מה אתה אומר לי מה לעשות? מה אתה מקטר? כי בעצם תפילה זה בעצם לכפור באלוהים. אני מסכים. אבל... הערה קטנה. מסכים? זה בתנאי שאתה מגדיר את אלוהים כישות מחוץ למערכת. לא משנה, הם מגדירים אותו, לא, התפילה מגדירה את אלוהים, תקשיב, התפילה מגדירה את אלוהים כישות בתוך המערכת או בחוץ למערכת, מה שבא לך? בתוך, בחוץ? אני לא יודע איך הם מגדירים את אלוהים. לא, בוא נזרום. אחר כך אני אסביר לך למה ברמה הלוגית תפילה מזיקה. אני אסביר לך למה לוגית תפילה מזיקה. אבל לפני כן ברמה הזה, הדתי אומר, אנחנו נתפלל מאלוהים ומבקש לשנות את מה שהוא עושה. ישר דבר הגזירה. כן, אבל אתה בעצם עוד יותר מעצבן את אלוהים, כי אתה כאילו מורד בו. הוא אומר, אני לא רוצה את מה שאתה עושה, תשנה. מה זה תשנה? הוא אלוהים, מי אתה שתגיד לו לשנות? עכשיו, רגע, ואז זה מעלה את חמתו. זה בהנחה של אלוהים. כן, אני עוזר לך לקונספט. אתה יודע, כי עכשיו תלמד משהו, מה שאמרתי קודם. כשמביאים רעיון, הוא צריך להיות נכון מכל הצדדים. גם מהצד שיש אלוהים, גם מהצד שאין אלוהים, מכל הצדדים. לא יכול להיות שמה שאני אומר, אם עכשיו הייתי מביא רק את ההסבר שאני תכף אסביר למה תפילה מזיקה, יבוא הדתי יגיד, כן, אבל זה כי אתה לא חושב שיש אלוהים.
אם היית יודע שיש אלוהים והוא משנה את תפילותינו, אז היית מבין שזה עוזר. אמר לו, לא, יש אלוהים ולכן אסור לך להתפלל, כי אתה כופר בו והוא אמור, והוא זה, ועכשיו למרות שהתפללת והצקת לו, הוא אמר, טוב, בוא נרחם עליו ונעשה אותו בריא. נכון. לא, זה מהצד, אחרי אני אסביר לך גם בלי קשר לאלוהים למה זה מזיק. כן. לא, אני מבין מה שאתה אומר, אבל שוב, זה בהנחה שאתה חושב, שאתה חושב שאתה מבין מה התכלית התפילה עבור כל אלה שהם באמת... תשאל אותם. כל מה שאני עושה, זה לקחתי את הלוגיקה של... עכשיו לך בן אדם דתי שמתפלל. למה אתה מתפלל? הוא אומר לך, אני רוצה לשנות את התשונה של אלוהים. שזה דתי, שלא יודע מה זה תפילה. אז תחפש, לא משנה, כל טיעון שתביא, לך לדתי, תשאל אותו למה הוא מתפלל. כל טיעון שהוא יביא לך, אני רוצה לראות שאפשר להפוך את הטיעון. הבנת את מה אני אומר? לך לדתי, תשאל אותו למה אתה מתפלל. כל טיעון שהוא יביא לך בעד, אני רוצה לראות שאותו טיעון, זה בדיוק גם נגד. כי אלוהים רוצה שאני אתפלל אליו, לא, אלוהים רוצה שלא תתפלל אליו. אלוהים עשה לנו איסורים כי אתה התפללת יותר מדי, אז הוא רוצה להגיש אותך כי התפללת. אני מבין מה שאתה אומר, אבל שוב, זה מתוך הנחה שאתה חושב שאתה מבין את מהות התפילה. עזוב, זה לא, רגע, מהצד של המתפלל? הוא מבין מאוד. לא, מהצד של המתפלל, אתה אומר? מהצד לא של המתפלל האינדיבידואלי, מהצד של כל התפיסה של ה... אני לוקח את סך כל, תקשיב, אתה אומר שאולי אני לא מסתכל על התפילה בצורה נכונה, נכון? נכון. אז התשובה שלי היא פשוטה. תביא לי כל היבט והיבט של תפיסת התפילה, ואני אראה לך שהוא שקר. כל היבט שאתה רוצה. אני לא יודע. בסדר. אז אני לקחתי, בסדר. אז אני אומר לך שכעיקרון, כל היבט והיבט שתביא לי, אני אראה לך שהוא שקר. כל היבט. זה מה אכפת לך? אני לקחתי דוגמה להיבט. תביא לי בית נוסף, אני אראה לך שגם הוא שקרי. תביא לי עוד בית, גם הוא שקרי. אני אגיד לך למה אני אומר את זה, כי אתה אומר... אתה מבין, אתה אומר, אני לא תלוי בהיבט, אני מדבר על היבט, אבל אני אומר לך שכל שאר ההיבטים גם שקרים. זה בגלל שאתה מתייחס לתפילה כאל משהו שנעשה כלפי ישות שהיא חיצונית למערכת. לא, עוד פעם, אני מתייחס לכל היבט באשר הוא. תן לי היבט, אני אפשר לך. אז בוא תתייחס לתפילה כמתייחסת לישות שהיא הכל. מה המשמעות בכלל? אם הדתיים הם מבינים שמתפללים למציאות, אז מה שייך להתפלל למציאות? אתה מתפלל לשולחן שיעשה את החולה בריא? מה אני מתכוון? תסביר. כלומר, ייתכן בצורה שבה אתה חושב שהם תופסים את אלוהים. אז תתן לי צורה אחרת, תתן לי צורה אחרת. אז אני אומר... תנסה לדמיין איזה צורה יכולה להיות. אני אומר, תנסה לתפוס את התפילה כמשהו שאנשים מבצעים כלפי ישות שהיא לא חיצונית, כלפי... בסדר, זה לא משנה, שתי תשובות. אוקיי. תשובה ראשונה, הדתיים לא, מעולם לא עלה על דעתה מה שאמרת. כי אם פעם אחת היו מבינים שאלוהים זה הכל, אז הם לא מתפללים אליו ולא משגעים אותם למצוא את העבירות. היו מתפללים לעצמם. לא, הם לא מתפללים, אין לזה משמעות לתפילה, אין לזה משמעות בכלל. אין משמעות לתפילה, אין משמעות למצוות, לעבירות, אין משמעות לטוב, אין משמעות לרע, אין משמעות לשום דבר. כן, אבל הם לא... רגע, לשנייה. עכשיו, דבר נוסף, עכשיו, בוא נניח שהם תופסים את אלוהים שזה המציאות, ועדיין למה מתפללים למציאות? נגיד שהם מתפללים למציאות. אז אני אומר לך, כי הם רוצים לשנות. אז אני טוען שהרצון לשנות את המציאות ברמה הקוסמולוגית מזיק. כשהם אומרים שזה מועיל, הם מתכוונים ברמה הקוסמולוגית, לא ברמה הפיזיקלית. אין שום הוכחה פיזיקלית שתפילה מועילה. הם אומרים שזה לך, ברמה הקוסמולוגית זה מועיל. אז אני אומר, לא, ברמה הקוסמולוגית זה מזיק. לא משנה לי מי זה אלוהים. הם טוענים שהתהליך הזה שאנשים רוצים שיקרה, זה מועיל. אני טוען שזה מזיק. אבל אמרת שני טיעונים. זה היה עכשיו הטיעון הקוסמולוגי, מה שנקרא. עכשיו, למה ברמה הלוגית הפשוטה? למה זה מזיק? מסיבה פשוטה, כי ברגע שאתה מבזבז משאבים לא לצורך, זה מזיק לחולה. נגיד שאותם דתיים היו מבינים שאלוהים לא יעזור, אז מבחינה לוגית, הסתברותית, הם היו משקיעים יותר משאבים בלטפל בו. אתה פשוט מסיר מעצמך את האחריות, אתה אומר, אני חצי אחריות עליך, חצי על אלוהים. בן אדם שיש לו חולה בביתו, והוא במדבר, נגיד, ואין אלוהים, נגיד, אין לו אלוהים, הוא לא יודע בכלל שיש אלוהים, אז הוא 100% ממנו נותן למען החולה. אבל אני חושב שאלוהים, הוא אומר, טוב, תקשיב, זה גם תלוי באלוהים, אנחנו רק עושים השתדלות.
כל הבולשיט הזה. זה עובדתית, כי אתה פשוט מקדיש, זה א' כל. א' כל אתה מקדיש משאבים, מבזבז משאבים. שאת המשאבים האלה אתה צריך להקדיש לחולה. ואין דבר כזה משאבים שהם לא... כל משאב אפשר להשתמש בו. וחמור מכל, כשאתה מתפלל, אתה משקר את עצמך. זה עוד יותר גרוע. בוא נגיד שיש לו משאבים בלתי מוגבלים. הוא אומר, לא, לא, הם התפללו ואני... זה, נגיד. הנושא פשוט. בן אדם שחושב שתפילה עוזרת, הוא גורם לחולה להיות חולה יותר. עצם שאתה חושב שהתפילה עוזרת, אתה גורם לבן אדם להיות חולה. בנחה שיש קשר ביניכם. איך? כי המחשבה שהתפילה עוזרת דופקת לך את המוח. ואז זה אומר שגם כשאתה עושה השתדלות בגשמיות, אתה לא עושה אותה מספיק טוב, כי המוח שלך היא כן המשוגע. יש רק... אני אסביר. יש רק שתי אפשרויות. או שהתפילה אכן היא טובה, או שהיא לא טובה. מצד האמת. עכשיו, אם היא טובה מצד האמת, שיבוא אותו דתי ויסביר לי למה תפילה טובה מצד האמת. שבאמת הסביר לי איך עובד המנגנון. למה אלוהים רוצה, לפי מה הוא רוצה ואיך הוא מחליט. שיסביר. אין אחד שיכול להסביר. עכשיו, כשבן אדם עושה פעולה שהוא לא יכול להסביר אותה, הוא משוגע. בעצם משוגע. ובן אדם משוגע, זה דופק לו את הפעולות שלו ביום יום. זאת אומרת שמבחינתי ביום יום, כל פעולה שהוא עושה, הוא עושה אותה פחות טוב כי הוא מאמין באלוהים. כאקסיומה. כי הוא משוגע. חוץ מזה הבזבוז משאבים, בפשיטות, כשאתה עושה משהו לא רציונלי, אתה בעצם משמיד לעצמך את השכל. זאת אומרת, שאלה דוגמה, יכול להיות שיש 300 פתרונות שהם לא חשבו עליהם, בגלל שהשכל שלהם דפוק. ולמה השכל שלהם דפוק? הם התפללו שעה קודם. התפילה לאלוהים שעה קודם גרמה להם לא לראות את הפתרונות. כי המחשבה שיש ישות חיצונית ששולטת בך, היא שקרית, ולכן כשאתה מכניס לעצמך לראש שעה שלמה שקר, אז הראש שלך מתעוות, ואז אחר כך כל הפעולות שאתה עושה הן מעוותות. רגע, אבל למשל נגיד, אני יכולה, מישהו מתפלל בשבילי, אני יכולה להרגיש יותר בריאה, כי... מסבירי. כי מישהו יתפלל בשבילי, אז זה מעלה את המודעות שלי, שאני אהיה בריאה. מה זאת אומרת? אני יודעת ששם מישהו יתפלל בשבילי? זאת אומרת, זה עשה לי... זה גורם לך להיות יותר חולה, זה גורם לך להיות יותר חולה. תשומת לב, אבל... אסביר לך למה. לא, עושה... אני אסביר לך למה. סליחה, במוח אני ארגיש שנהיה לי יותר טוב. אבל... כי מישהו העלה לי את ה... עכשיו היא טוען הטיעון, אומרת, הנה, עובדה. מישהו התפלל בשבילי, שמעתי שהוא התפלל בשבילי, זה גרם להרגיש יותר טוב. אז אני אסביר לך משהו. אם מישהו היה מתפלל בשבילך, וזה לא היה גורם לך להרגיש יותר טוב, אז במילה היא מרגישה עוד יותר טוב. אני אסביר, למה בן אדם לא מרגיש טוב? זה לא שקרה. לא, על העיקרון, על העיקרון. בן אדם... שמישהו נגיד בא לעזור לך, אז נותן לך הרגשה יותר טובה, שאתה יותר בריא. לא נכון, זה רק אתה טיפש. ואם היית לא נהנה מזה, היית עוד יותר בריא. בן אדם, יש לו תמיד איקס יכולות לטפל בעצמו, לעזור לעצמו. למה בן אדם לא רואה את כל היכולות? כי המוח שלו לא מספיק עובד. ועצם זה שאתה נאחז במשהו שהוא לא אמת, זה גורם לכך שהמוח שלך יעבוד פחות, ולכן ברמה הלוגית הסתברותית, כאשר אתה עושה טעות בנושא כלשהו, ובפרט אתה מכניס לעצמך שקר כלשהו לראש, ודופק לך את המנגנון של השכל, ואז אתה פועל פחות נכון ברמה האנושית. כל שכן וקל וחומר, כשאתה לא סתם טועה, אתה גם מכניס למשוואה טעות שמסירה ממך אחריות. טעות שאומרת לך שזה לא בסיבתך. וכולי וכולי. ולכן, כל התפילות שאנשים התפללו וזה עזר, הכוונה למרות שהם התפללו. מכל הבחינות הם היו צריכים זה, ולמרות שהתפללת נושעת, לא בגלל, למרות. ואם לא היית מתפלל, אני מבטיח לכל הדתיים. מה הדתיים אומרים? אם תתפללו אותי ושאני מבטיח בהם שיפסיקו להתפלל לי בשום. עכשיו בוא נבדוק הפוך. מה הם אומרים? אם כל ישראל שומרים שתי שבתות רצוף, ניגלים. אני אומר, אם כל ישראל לא שומרים שתי שבתות רצוף, גם ניגלים. יאללה. הפוך, בוא תבדוק. למה המשיח לא בא? כי שומרים מצוות. הפוך, המשיח לא בא? כי כן שומרים מצוות. כשכולם יפסיקו, יבוא המשיח. כשאומרים, לא, אבל היה הרבה דורות שיפסיקו ולא בא, אבל לא יפסיקו עד הסוף. שכולם יפסיקו, רק שיפסיקו, שגם בליבם, שיכפרו לגמרי, באותו רגע ניגע לאדם. ומי אמר את זה? רבי נחמן. אמר, בן אדם שיצליח לכפור באלוהים באמת, יפגוש את אלוהים. כך כתוב בספר שיחות הר"ן. כלומר, כי כל קיצוניות תביא אותך בסופו של דבר לכיוון השני. נכון.
כדי לכפור באמת אתה חייב לדעת שאין. לדעת שאין. ולדעת שאין אתה חייב להבין את הכל. ולהבין את הכל זה נקרא לראות את אלוהים. להאמין באלוהים זה נקרא לא לדעת את הכל. להאמין זה נקרא לא לדעת את הכל. ולא לדעת את הכל זה נקרא להתרחק מאלוהים. כי אלוהים הוא ידיעת הכל. אז מה תחליט חיינו פה? על האדם? למה השאלה שלו לא נכונה? נו? האם יש תחליט? אתה מבין? האם יש תחליט? האם יש תחליט? האם יש תחליט ל? שאלה יותר טובה. האם יש תחליט לחיינו על האדמה? ולמה שאלה לא נכונה? מה צריך לשאול? האם יש תחליט לחיינו? זה נגזרת של האם יש תחליט למשהו? מה זה? כן. והאם יש תחליט למשהו, זה האם יש... לקיום, האם יש תחליט לקיום? כן, אז תחליט לחיינו, האם יש תחליט לכך שיש פה קיר? בוא נחשוב, בוא נחשוב. לקיום שאנחנו חלק ממנו. האם יש קיום? מה אתה חושב, שיש תחליט? בוא נניח שיש. נניח שיש, בוא נאמר שיש. נניח שיש, זרוק תחליט, בוא נמציא תחליט. כל תחליט שאתה רוצה. נהייתים לדבריו. לא, נו, תחליט. נגיד, מה התחליט שבשבילה קיים העולם? אתה יודע שאלוהים יחווה הנאה. נגיד. נגיד, זרוק, תמציא, תמציא משהו, תמציא משהו. תמציא משהו, נגיד, אני, אוקיי, האמונה... כל האמונה, כל האמונה, כל האמונה, כל שאלה שלי מיותר. לא, זרוק. אני אסביר לך משהו, כי כל תכלית, נגיד שאני אגיד לך תכלית, תגיד, ולמה צריך את זה? אז אתה לא יכול להגיע בסוף לתכלית. כל תכלית שאני לא אתן לך, תגיד, טוב, התכלית, אתה יודע מה התכלית? כדי שאלוהים יוכל לבטא את עצמו. אבל למה הוא צריך לבטא את עצמו? כי, אבל למה הוא צריך את זה? ומה התכלית של זה? אין לך בסוף, בסוף אין לך אחיזה. נכון, זה בדיוק, זה בדיוק. אז למה בכל זאת זה קורה? אז אתה יכול... זה נשגב מאיתנו. לא, עזוב נשגב מאיתנו. לא? עזוב. זה מספק אותך נשגב מאיתנו? אתה בטוח שנשגב מאיתנו? אם היית בטוח שנשגב, לא היית שואל. אם היית בטוח שנשגב מאיתנו, לא היית שואל מה התכלית. אבל שאתה לא בטוח שנשגב מאיתנו. אולי זה נשגב מאיתנו. רציתי לשמוע מה אתה אומר. אתה אומר, האם התכלית... רציתי לשמוע שתשכנע אותי. אבל בוא נשאל אחרת, האם התכלית נשגבת מבינתנו? יש רק דרך אחד לבדוק. פשוט לבדוק מה התכלית. אז או שתגיע למסקנה שיש, או שאין, או שתגיע להבנה כלשהי. מה התכלית אבל? בסוף אתה מבין שכל דבר הוא התכלית של עצמו. זה לא כל כך ברור, השאלה אם זה נכון. השאלה אם אתה חובד. תחפש את כל התהליכים, ובסוף תגלה שהכל אחד. שאין הבדל בין יש לאין, שאין הבדל בין לפני לאחרי, ואז אין שאלה מה התכלית. אתה? יש לך באתר הרצאות מה התכלית? אני הבנתי ולא הבנתי, אז אני ככה... הלאה. ככה אני כבר... שאלה. כן, מהדפים. יש לי שאלות שאלות משהו? כן, יש איזו שאלה, לפעמים לא שאלה בדיוק, זה... התבוננות. כן, אני התבוננות שאני נניח אומר לעצמי, כמו תינוק שרוכש עם השנים כל מיני דברים. אוקיי. וכל מיני פחדים וכל מיני רעיונות, ועכשיו פתאום אני אומר לעצמי, רגע, אני רוצה לחזור... לנקודה, לא לחזור, אלא להתחבר, גם לא להתחבר. להיות שם משהו כזה. כן, להיות בנקודה שהרצונות או הקיום הם קורים. בלי כל ה... בלי כל התוספות. כן. ואז כאילו... אבל זה לא קשור לתינוק דרך אגב. כי אצלו אתה יכול להגיד הרצונות עוד לא קורים. נכון, נכון. זה כאילו... נכון, זה לא קשור לתינוק, זה קשור לדברים שרכשתי, שאספתי במשך השנים. מה אתה בא לומר? תסביר. זה אומר שנניח עכשיו יש לי שאלה, ואין, כאילו, ברמה כלשהי, ברמה הלוגית אני מבין שאין כאילו תשובה. העשייה שהיא מחוברת למציאות, במובן שמצד אחד אני לא מתאמץ, אבל מצד שני זה טוב שאני מתאמץ. כאילו זה מין פרדוס כזה שאני לא מצליח לפתור אותו. אז מה עושים? שואלים שאלות אולי. מה שואלים? מה האמת? האם זה טוב להתאמץ או לא טוב להתאמץ? כל דבר ודבר. עכשיו, מה הסיבה שאני מתאמץ? למה אני מתאמץ? למה בן אדם מתאמץ? כי הוא רוצה להשיג מטרה, אבל למה הוא רוצה להשיג מטרה? כדי להפסיק להתאמץ. למה הוא מתאמץ? כי הוא חושב שלא להתאמץ זה יותר טוב.
נכון? אבל לא, לא להתאמץ כשיש לי את מה שאני רוצה. בסדר, אבל זאת אומרת שתכלית חייך זה להגיע למצב שתוכל לא להתאמץ יותר. אתה אומר, אז מה, אני לא אעשה כלום? יש מלא אנשים שהוא ברמה המדעית, למה העולם מתפתח? כדי שבסוף תגיע למצב שאתה לא עושה כלום. למה בן אדם מתפתח? נגיד, אם לא היית צריך לעבוד, ולא צריך לאכול, ולא צריך לשתות, מה היית עושה? כלום. או שעושה מה שאתה רוצה, אבל בעיקרון כולם רוצים את זה, אחרת לא ממשיכים לפתח את העולם. למה אנחנו עושים את זה? סובלים שיגעון. זה מה שאני מנסה להסביר לך. הקטע שגם אף אחד לא מבין למה הוא עושה את זה, זה עוד יותר חמור. עושים, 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 ולא מבינים למה. אתה יום אחרי יום אחרי יום קם בבוקר לעבודה, והוא לא יודע למה. בשביל הילדים. למה? שיחיו, שיהיה להם חיים טובים. למה? בסוף הם מתים בכל מקרה. כאילו להתאמץ כל כך הרבה בשביל דבר שנגמר, זה הגיוני? לא הגיוני כל כך. ובכל מקרה בסוף מתאמצים, רגע, ובכל מקרה בסוף הם מתאמצים, זה לא שאם תעבוד הם מתאמצים פחות, כאילו זה לא טוב, אם אני עבוד הם מתאמצו פחות, לא, בכל מקרה הם מתאמצים באותה רמת קושי, אפילו אם יש לך הרבה כסף, הרבה שהם מתאמצים יותר, ואתה עדיין עובד כדי שהם מתאמצו פחות. אז מה אתה מציע בעצם? מתוך הדברים שלא משתמע, שככה אז לא לעשות כלום, באמת נגיע לזה תוצאות, בוא לא נעשה כלום, נעצור עכשיו. אולי, אולי, מה אתה חושב על זה? זאת אפשרות. אוקיי. אז הנה, אפשרות. אני מציע שתנסה להבין את עצמך. אני מתאמץ. עכשיו באתי, אני מדבר, אני עושה פעולות, אבל אני מבין למה. זאת אומרת, מבין, מה אני מבין? אבל אני חווה את זה ממקום אחר. דבר על זה. לא, אז הנה, אני מסביר לך. מתוך ההבנה של, שהכל אחד. אני לא נאחז בהגדרה. לדוגמה, אני מצד אחד עושה, נגיד אני מדבר איתך, יש, נתן לך דוגמה, נגיד אני, על הקטע שמי שלא רוצה, למה הוא עושה? או האם מי שלא רוצה עושה? האם מי שלא רוצה עושה, או למה עושה? דוגמה. עכשיו, מה עם הרגשות? כעס, אתה לא כועס, אתה לא זה... כועס, למה לא? כועס. ברור. מה רב לכעוס? למה לא לכעוס? מה רב לכעוס? אתה כועס ואתה גם נהנה באותו זמן? גם וגם. זה תמיד גם וגם, כי אם אני אגיד לך שאני רק נהנה, אז אני כבר לא כועס. תמיד, זה תמיד גם וגם. אני אסביר משהו, יש הבנה. נגיד אני רוצה או לא רוצה. נגיד רוצה לא רוצה, בסדר? כל התשתית הרגשית מושתתת על רוצה לא רוצה. אבל רוצה לא רוצה, זה רק כאשר האדם חווה שיש הבדל בין רוצה ללא רוצה. לא, לא, מה זאת אומרת? זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. אם אתה בחוויה, מה זאת אומרת? מה זה חוויה? זה לא... את זה אני חווה שאני רוצה, את זה אני חווה שאני לא רוצה. ואז שואל אותי, מה זה רוצה? מה זה רצון? נכון? רצון, כי זה אחרי לכל המנגנון הרגשי, אז מה זה רצון? מה זה רוצה? רצון זה תעתוע שכלי. זאת אומרת, תעתוע שכלי. כוונה, אם היה לך שכל, לא היית מרגיש שאתה רוצה או לא רוצה. היית חווה את זה בצורה אחידה. לא היה לך הבדל בין רוצה ללא רוצה, לא היה לך הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. לא היה לך הבדל בין יש לאין. מתהווה. אה? מתהווה. לא קשור למתהווה, לא קשור למתהווה. אני אומר על העיקרון. עכשיו, בינם שכאשר הוא מפעיל את השכל, הוא בסוף מבין, בוא נדבר על רצון. מה זה רצון? נכון? רצון זה... לא, כי רוצים לדבר על מה זה רצון? רצון זה התנגדות למציאות. כן. מה זה רצון? נו, מה זה רצון? רצון זה תחושת חוסר לגבי משהו. כן, אבל מה זה תחושת חוסר? הנה, חיית אחר אף מילה במילה. למה, אתה עונה את מה שאני עניתי לך? כן. אני אומר שזה התנגדות. הוא שאל אותי, עניתי לה, אז הוא חוזר מה שעניתי, אבל זה לא עונה. אני אומר שרצון זה התנגדות למציאות. זה הגדרה שלו? מה זה התנגדות למציאות? רצון. לא, אתה מבין שלא אמרת כלום. מה זה תחושת רצון? תחושת התנגדות למציאות. לא אמרת שום דבר. ממקום שחסר. אתה אמרת את אותו מילה בצורה אחרת. לא אמרת שום דבר אבל. אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? כמו אני אגיד לך מילה בסינית, מה זה אומר? תגיד לי כן, אתה יודע מה זה? תפרש לי את זה בסינית. כשאנחנו שואלים מה זה רצון, מה אנחנו מתכוונים? להבין מה זה הדבר הזה, מה זה המהות הזאת, מה זה עשוי, מה זה? אתה יודע מה זה עשוי רצון? מהתנגדות למציאות. מה זה ענה? ומה זה התנגדות למציאות? מה זה התנגדות למציאות? זה סוג של הפרדה, אני שם לב למשהו X, ו...
וכשאני רוצה משהו אחר ממה שקיים כרגע, זה רצון. אבל מה זה אני רוצה? זאת אומרת, כשאני רוצה... אה, אוקיי. לא יודע, אתה יכול לרצות גם את מה שקיים. אתה יכול להגיד, אני רוצה את זה, לא דווקא משהו שאחר. אתה יכול להגיד, אני רוצה משהו כל, אם אני רוצה את זה, זה לא קיים מציע. אני לא מכיר בזה. לא, אתה עדיין רוצה. נגיד, מביאים לך משהו, אתה אומר, אני רוצה את זה, נכון? אתה עדיין חווה רצון גם אם יש לך. רצון זו צורה. בוא נבודד את הרצון, מאם יש לך אותו או אין לך אותו, בסדר? חוויית רצון. אני רוצה X, יכול להיות שיש לי, יכול להיות שני, אבל אני רוצה. מה זה חוויית הרצון? חוסר, מה? יש חוסר לך. כן, אבל מה זה תחושת החוסר הזאת? מה היא? יש מצוי ויש... לא, אבל מה זה, אז מה זה רצוי? נו, אז חלפת את המילה. מה זה רצוי? זה תחושה של... הרצון זה ביטוי של משהו, זה צורה. מה זה אומר? נו, תסביר לי. צורה של מה? רגע, לפני הצורה. כי זה התשובה. זה משם מתנה לתשובה. כן, מה זה רצון? זאת אומרת, אני רוצה, אני רוצה. מה זה רוצה? מה זה? פוטנציאל שלך לשנות משהו. פוטנציאל שקיים... פוטנציאל זה משהו שלא קשור. לשנות משהו, כלומר. לשנות דווקא? לשנות, כן. אתה אומר, אתה עכשיו רוצה, אתה יושב על כיסא. רצון, זה אומר שאתה רוצה, זה אומר שאתה חושב שהמציאות הזאת היא לא כפי שרצית, ולכן יש לך פוטנציאל לשנות אותה. גם כשאתה רוצה את המציאות, אתה יכול... אבל מה זה רצון? רצון זה חושה. לא, שנייה. כוח אנרגיה. אבל מה זה אומר, כוח אנרגיה? מה זה? זה לא ענה כלום. לא, אבל תסתכל, רק נגיד שאתה עכשיו נגיד אתה יושב על כיסא. טוב לך, למה? כי אתה רוצה לשבת על הכיסא. איך, כיסא אני יודע מה זה, אתה הנה בן אדם, אבל מה זה רוצה? מה זה הרצון הזה שיוצר את התחושה שלך לשבת על הכיסא? מה זה הרצון? מה זה הדבר הזה? זה ישות? זה פריק? זה לא פריק? זה עשוי ממשהו? מה זה הדבר הזה? בידוי של אני. מה זה אני? מה זה ביטוי של משהו כזה? רגע, הבנת את השאלה? אני חושב שהבנתי, אתה מתכוון שלא נגיד לך הגדרה נוספת לרצון, אלא מה זה נאמר, להגדיר את זה באיזשהו, כמו שאני אומר, מה זה השולחן הזה? אתה אומר, מתקן לשים עליו דברים. אבל זה לא נכון, זה שולחן, זה איזשהו צורה שעשויה מעץ. אז אתה רוצה... כשנגדיר לך את הרצון... מה יש לפני? אני רוצה שכמו שיש נגיד עץ, השולחן עשוי מעץ. אז ממה עשוי הרצון? ממה עשוי המחשבה? ממה עשוי הרגש? כן, אז זה מה שאתה רוצה, השאלה הזאת השולחן. כן, נכון. זה עניין בסיסי להבין אותו. מי שואל, למה זה חשוב? אתה, יש לך פחד לעשות תאונה. כי אתה מפחד שיהיה לך רצון... כי יש לך רצון לא לחוות איסורי מצפון. אז אנחנו שואלים, האם הרצון לחוות איסורי מצפון הוא בשליטתך או לא? אנחנו שואלים, שאלה, ואיך נגלה על ידי שנבין מה זה רצון? מה זה רצון של איסורי מצפון? ואיך נבין מה זה רצון לא לחוות איסורי מצפון? אלא שתבין מה זה רצון. אבל מה זה רצון? מה זה? זה חלק מהאני שלי, זה לא חלק מהאני שלי, זה ישות נפרדת, זה מה זה, כאילו... אתה הבנת, זו שאלה מאוד בסיסית. הבנתי את השאלה, אני לא יודע למה. זה אני חייב להיות. מה זה חייב להיות? אז מה את זה, אתה? אתה זה הרצון? כן. אתה רוצה לאכול משהו, אתה זה הרצון שלך? באיזשהו אופן זה חייב להיות ככה. זה קשור אליך, זה קשור אליך, אבל זה לא שאלה אתה. אתה עכשיו מחזיק משהו בעד זה, אתה? לא אתה. אז מי זה? יש לך אינטראקציה איתו, אבל הוא לא אתה. איכות מסוימת. מה? איכות מסוימת. איכות. אסביר לך באמת. מה זה אני? אתה רוצה למצוא תשובות? אתה רוצה למצוא תשובות? אתה רוצה למצוא תשובות בחיים? תנסה לא לענות לעצמך תשובות שלא עונות. אל תרמה את עצמך. כאילו להגיד מילה לא ברורה במילה לא ברורה אחרת זה לא ענה כלום. זה קל לרמות את עצמך. כן, מה זה, למה זה קורה? כי הוא טוב ודרכו להיטיב. הרי אתה לא מבין מה זה טוב דרכו להיטיב, אז למה אתה... אתה תגלה לנו מה זה רצון? אני מגלה לך איך לגלות מה זה רצון. אני מדבר על העיקרון, לא לשקר את עצמך, לא לענות תשובות לא ברורות. אוקיי. למה הוא ברא את העולם? כי הוא טוב שרוצה להטיב, אתה באמת מבין? ולמה הוא טוב שרוצה להטיב? לא יודע. אז למה אתה ענית תשובה לא ברורה? בשביל זה אני, אגב, אחד... בשביל זה גילית שהם השקרנים משקרים. כן, אתה מבין שאולי הם לא משקרים, אבל הם לא מספיק אמיתיים. אז אותו דבר, אל תפחד, אתה רואה איזה פחד. לא, זה לא פחד. מי שלא מספיק אמיתי, זה נקרא משקר, מה אתה עושה יפה? שקרנים, כן, אוקיי, אז מה זה רצון? דברי. אתה הבנת, אל תחליף לי מילה במילה. מה זה רצון?
עכשיו, זו שאלה מופשטת. התשובה שלה עוד יותר מופשטת. אבל צריך להבין את זה פעם אחת. או לפחות לנסות להבין את זה. רגע, מי שפה הייתה... כן, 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 כן. מה את אומרת? היום דיסקסתי על זה. אז רצון זה מהנחה שאם יש רצון, אז גם יש אין רצון. עכשיו, כמו שיש עץ וממנו עושים שולחן, כיסא, אוקיי? הרהיטים האלה עשויים מעץ, אז יש משהו שהוא מהווה את הרצון. ההוויה של... ההוויה של הרצון והאין רצון, שהוא עשוי מכלום בעצם. ואין מה שיש רצון בכלל. זה משהו... בוא נתחיל לשלב שלב. זה משהו שהוא ללא הגדרה, אוקיי? ללא הגדרה של... של רצון או אין רצון. והוא מהווה את הרצון, כמו שיש... הוא ההוויה של. למה אני אומר ההוויה של ולא מהווה? כי מהווה זה לייחס לו רצון, זה לייחס לו תודעה. הוא ההוויה של... אתה יכול להגיד שזה עם רצון, יכול להגיד בלי רצון. מהווה זה כאילו כוח שפועל, זה ישות שפועלת. והרצון בעצם זה צורה של הדבר הזה. אתה אומר, אני לא אומר מהווה. כי מהווה אתה מתחיל לייחס לו פה רצונות, שאיפות, מחשבות, יכולות. הוא ההוויה של. יכול להיות שזה עם יכולתו, בלי יכולתו. ככה זה. כאילו הוא ההוויה של. השולחן עשוי מעץ. ההוויה של השולחן היא העץ. אבל לא העץ מהווה את השולחן. זה לא שהוא בוחר. הוא באמת. השולחן עשוי מעץ. נכון. יכול להיות שהעץ שממנו עשוי השולחן בוחר לשנות את צורתו לשולחן. אבל יכול להיות שלא. נכון. עכשיו, כשאתה אומר הוא מהווה, כוונה אתה מייחס לו, הוא מהווה, הוא מפעיל. כאילו הוא רוצה להפעיל. הוא מפעיל את הדבר, הוא מפעיל. זאת אומרת, השולחן, העץ מהווה את השולחן. לא, לא, הוא לא מהווה אותו. הוא הוויה שלו. השולחן עשוי מעץ. יכול להיות שהעץ בוחר את זה, יכול להיות שלא. אני פשוט לא רוצה להוסיף מידע נוסף. יכול להיות שהוא מהווה, יכול להיות שהוא לא מהווה. יכול להיות הרבה דברים. אבל אני אומר, בוא נדבר על זה. הוא ההוויה של. אבל בוא נתחיל עכשיו מההתחלה. מה שאמרת? רצון שהוא ההוויה של מה? אתה לא, לא, אבל בוא נתחיל לשם מה אמרת. אמרת, מה זה רצון? בפשיטות. בן אדם אומר, אני רוצה. כאילו, שימו לב שכולם יודעים מה זה אני רוצה, אבל אף אחד לא יודע להסביר מה זה אני רוצה. כולם יודעים מה זה אני, ואף אחד לא יודע להסביר מה זה אני. כל אחד יודע מה זה אני רוצה. כי אתה יודע מה, כי אתה מבין מה זה, אתה מסוגל להסביר מה זה. נכון, זה כמו, אתה בטוח שאתה רוצה, ואתה לא יודע למה, נכון? אז אנחנו בשביל המתח... חשב זה במה. לא. אנחנו נעשה הפסקה ונמשיך. איפה אנחנו ממשיכים? אז קודם כל אנחנו צריכים אבל לתת תשובה לשאלה על הרצון. אבל לפני כן, אם אתם רוצים, רכילויות. כן. רכילויות מה? לא, נגיד, שסתם שאלות ביניים כאלה, רק נמשיך על הרצון, אין רצון, כל הזה. מה זה שאלות ביניים? מה שלא שאם הוא היה מזוכיסט, אז בלה בלה בלה. אז כן, רוב האנשים הם מזוכיסטים בעצם, זה גם... אמרתי שאני רוצה בשיחות האלה, מתוך הנאה שלי מהשיחות האלה. אין לי רצון שיצמח מזה משהו אחר שממנו אני אענה. אני נהנה מזה. תראה. כיף לי לחקור, לשאול את השאלות. הנוכחות שלי פה היא כיף לי. כן, ברור, אבל תסתכל. השאלה היא, בוא נגיד שאתה רוצה את העניין עצמו. יש, השאלה היא זה למה אתה רוצה דווקא את זה, למה אתה לא רוצה משהו אחר? ככה. לא, אותך זה מספק. כן. זה לא אמור לספק אותך, אני אסביר לך, אם אתה אומר אני נהנה מזה, לא, אם אתה אומר אני נהנה מזה ואני לא נהנה מהשני, זה מאוד מעניין למה. כאילו מה, זה מספק אותך? לא יודע להסביר לך למה. לא לי, אני יודע למה. אתה לא יודע להסביר לעצמך. תבין, אם אתה אומר... זה כמו שתשאל אותי למה... אם אתה אומר שלדבר איתי זה נגיד כיף לך, כן. ולעשות דברים אחרים פחות כיף לך, אז אתה בשביל עצמך כדאי לך לבדוק למה. לא בשבילי, בשבילך תבדוק למה. אבל אולי כיף לו באותה מידה ללכת לסרט. אולי. יש עוד דברים שכיף. יש דברים שלא כיף לך. למה לא כל דבר... בוא נלך לקונטרסט. לא כל דבר כיף לי? למה לא... יש דברים שממש כיף לך? דברים שממש אתה אוהב אותם? דברים שאתה לא אוהב אותם? לא, כיף זה כיף. אין, בכיף, כיף לי. יש דברים שאתה אוהב יותר, דברים... בחיים, יש דברים שאתה אוהב יותר, דברים שאתה אוהב פחות? ברור שכן. כשאתה בוחר נעליים, אתה... את זה אתה אוהב יותר, את זה אתה אוהב פחות, לא? למה אתה לא הולך יחף? כן. כן, אתה אוהב יותר, ללכת עם נעליים. כן. עכשיו השאלה היא, זה למה אתה אוהב יותר נעליים, ואתה לא אוהב פחות בלי נעליים? עכשיו, זה לא סתם שאלה, אוקיי. כי זה להבין את המנגנון הרגשי של עצמך. להבין. איך אני יכול להבין? זה כמו... על ידי שאתה שואל. אני שוקולד, אני אוהב שוקולד. אין, אבל למה אנחנו מחפשים להבין? הרי כל המנגנון של ההנאה
תלוי במה אתה רוצה, במה אתה לא רוצה, במינונים. אבל איך זה פועל המנגנון הזה? כי אם אתה תגלה איך הוא פועל, אתה תוכל ליהנות יותר. אתה תבין, או, עכשיו הבנתי, אז מעכשיו אני ארצה ככה, אני לא ארצה ככה. אתה יכול לשחק עם הרצונות של עצמך. אבל אם אתה לא יודע איך זה פועל, אז אתה סתם, אתה פעם טוב לך, פעם רע לך, פעם טוב לך, ואתה לא מבין למה. אני יכול להבין איך המנגנון שלי פועל? מה גורם לי לרצות משהו? א', כן. מה גורם לי ליהנות ממשהו? כן. לא, כן, למה באמת אני נהנה מזה? למה? למה זה גורם לי ליהנות? למה בא לי הרצון הזה? למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? האם אתה יכול להבין את זה? כן. אבל אתה צריך להאמין לי שאתה יכול להבין את זה. אבל האם אתה יכול לבדוק האם אתה יכול להבין את זה? זה כן, וזה אתה יודע. אתה יודע שאתה יכול לנסות להבין את זה. נכון? אתה יודע שאתה יכול לנסות להבין את זה. האם ניסית להבין את זה עד הסוף? לא. זה אומר שאתה יכול לנסות להבין את זה. יש דברים שניסיתי להבין. עד הסוף? אף פעם יש סוף? אולי. איך נגלים? נלך עד הסוף. נלך, אם נתקע, יש סוף. ברור שיש סוף, לכל דבר יש סוף. יש סוף. אתה מחויב... אם אני מכיר מישהו, היה אומר שגם אין סוף. אתה מחויב, הסוף הוא האין סוף. ההבנה של האין סוף היא הסוף. ההבנת אין גבול היא הסוף. ומכאן אנחנו בעצם נחזור לסוף של השאלה מה זה רצון. ומה אמרתי? שמה הסוף של כל דבר? האין סוף. האין הגדרה זה הסוף של כל הגדרה. כשבן אדם אומר אני רוצה, ושזה ממילא, כשאני מסביר מה זה רצון, אני גם מסביר מה זה אני. זה אותו דבר, זה לא שונה. עכשיו, כשבן אדם אומר, או כל דבר, כשבן אדם אומר, אני רוצה, אם יש משמעות עבורו לרוצה, זה אומר שבהכרח יש עבורו משמעות ללא רוצה. האם אנחנו מסכימים? אם לא היית יודע מה זה לא רוצה, לא היית יכול לומר, אני רוצה. לא, יכולת לומר, אבל לא הייתה שום משמעות עבורך. את המשמעות של הרצון, אם לא היית מסוגל לחשוב שאתה לא רוצה משהו, אז לא היית מסוגל לחוות שאתה רוצה משהו. נכון? המשמעות של האני היא מתוך המשמעות של הלא אני. אם לא, האם בן אדם נגיד אומר אני, אוקיי? ולו יצויר שהוא לא מסוגל, נגיד שיש לו תודעה רק של רגע אחד. זאת אומרת שהוא יכול או לחשוב על אני או לחשוב על לא אני, הוא לא יכול גם וגם. עכשיו, בן אדם בתודעה רק של רגע אחד, שאין לו שום זיכרון ושום חוויית עתיד, האם הוא יכול להגיד אני? אין לו לא אני לעשות לו קונטרסט, אין לו משהו להשוות. אז מה זה אני? אין לו שום חיצוני לעני, אז אין דבר כזה אני. זאת אומרת שגם על הרוצה לא רוצה, המשמעות של הדבר היא נגזרת מהשונה ממנו. נגיד, האור חושך, אם למשמעות לאור, למשמעות לחושך. לעיוור לא יודע להבדיל בין אור לחושך בעיקרון, כי הוא לא יודע מה זה אור, לא יודע מה זה חושך. עכשיו, כשבן אדם אומר, תראה איזה אור, זה בגלל הקונטרסט, זה עושה לו מהחושך. שבממורי, בזיכרון, הוא יודע מה זה חושך, אז עושה לו. הוא אומר, אני, אם יש לזה משמעות עבורו, זה בגלל שהוא חווה גם לא, בגלל שהוא יכול להכיל את הלא אני. זאת אומרת, נכון? זאת אומרת שהאני רוצה, המשמעות שלו, היא מתוך קיום, מתוך זה שבמציאות קיים אני לא רוצה. נגיד, אנחנו שואלים מה זה רצון. עכשיו, אם במציאות היה רק רצון, ולא היה העדר רצון, ולא היה ניגוד רצון, ולא היה שלילת רצון, ולא היה חיסרון רצון, ולא היה אין רצון, אז לא היה שום משמעות לרצון. אם היה רק רצון, בלי שום דבר כזה שנקרא אין רצון, אז אין משמעות לרצון. נכון. לא מסכימים? מה אני בעצם הוכחתי במחאות? שכל מקום שקיים רצון, עכשיו, קיים גם אין רצון. עכשיו, לא יצויר שבמציאות כולה קיים רק רצון, אז לא היינו שואלים מה זה רצון, כי לא היינו יודעים מה זה רצון. כשאנחנו שואלים מה זה רצון, אתה שואל רגע, מה זה ביחס לאין רצון? נכון? כשאנחנו שואלים מה זה רצון, זה ביחס לאין רצון. תמיד זה ביחס לאפס. כי אם היה רק רצון, אתה לא שואל מה זה רצון. גם טוב. מה זה רצון? אותו דבר גם טוב. אם לא היה לך טרה, אז הטוב לא היה לו משמעות. נכון. כל דבר. אלא אם כן, היה לך טוב אחר. כל הדואליות, אוקיי. כן, השנייה. מה אני בעצם טוען? אני בעצם אומר שהרצון הוא... כאשר קיים רצון,
זה אומר בהכרח שקיים גם אין רצון. כי אם קיים הדבר, קיים גם ההיעדר שלו. לפחות כפוטנציאל, זאת אומרת, גם אם הוא לא קיים בפועל, הוא קיים בכוח. כפוטנציאל קיים גם האין רצון. תמיד חייב להיות שגם ההפך של הדבר יהיה קיים לפחות כאפשרות. אם אתה קיים, זאת אומרת שקיים גם, אם קיים אני, קיים גם לא אני. קיים רצון, קיים לא רצון. זאת אומרת שבעצם, כשאנחנו שואלים מה זה רצון, אנחנו בעצם צריכים להבין שהוא, זה כמו להגיד שאנחנו שואלים מה זה שולחן, והוא שייך למשפחת הדברים שעשויים מעץ. השאלה מה עשוי שולחן היא נכונה גם מה עשוי עץ, מה עשוי רהיטים. נגיד שהכל עשוי מעץ. מה אני בא לומר? כששואלים מה זה רצון, צריך להבין שהשאלה... אני כתבתי לפני כמה ימים בפייסבוק שחושך הוא חומר הגלם של האור. אבל זה לא עונה. כתבתי שם גם מה זה חושך. זה לא כל כך נכון. זאת אומרת, חושך הוא חומר הגלם של האור. זאת אומרת שחושך יכול להיות בלי אור. רגע, שנייה. זאת אומרת שחושך יכול להיות בלי אור. כשאתה אומר הוא חומר הגלם של האור, אתה בעצם אומר שהוא יכול להיות בלי אור. שהאור זה צורה של החושך. אבל זה לא נכון. שדרכון יכול להגיע לאור. אה? שדרכון יכול להגיע לאור. אתה לא אמרת את זה. אמרת עכשיו זה משהו אחר. אמרת, החושך מוביל אותי אל האור. אבל אתה אמרת, התלמדת חומר הגלם באמת שהוא מוביל אותי אל האור. כן. אתה יכול להגיד, האור מוביל אותי אל החושך. פוך אולי. זה שטוב לך זה כדי שיהיה לך רע. אתה יודע למה לפעמים, מה אמרת? אתה יודע למה רע לך בחיים כדי שיהיה לך טוב, נכון? האור, החושך מוביל אותך אל האור. אבל זה לא הנושא, הנושא הוא עכשיו מה זה רצון. מה שאני בעצם בא להסביר, שיש מציאות, וזה נכון לגבי כל דבר, זה נכון לגבי זמן, לגבי מקום, לגבי כל שתי ישויות נפרדות. כל דבר שאתה רוצה מהפה, יש לו את המציאות. יש לו את מה ששונה ממנו, לאו דווקא, כן, את מה ששונה שמבחינתי הוא הניגוד, הוא לא הוא. את ההיעדר שלו. בדיוק, את השלילה שלו, את הקונטרסט שלו. עכשיו, עכשיו שאלנו מה זה רצון. אז מה שאני מנסה להסביר, זה שכאשר יש לנו רצון, זה אומר שיש מציאות שיש בה גם אין רצון. אוקיי. עכשיו, מה נמצא לפני מה בהיררכיה של המציאות? מה יותר פנימי? מה לפני מה? הרצון או האין רצון? שניהם אותו דבר. שניהם אותו דבר. למה? כי אם אין אחד מהם, גם אין את השני. נכון. אז שניהם אותו דבר. עכשיו, זאת אומרת שהשאלה היא לא במה עשוי הרצון, אלא מה עשוי היש רצון ומה עשוי אין רצון. כאילו דבר אחד שאימנו עשוי היש רצון ועשוי אין רצון. פעם אין רצון, פעם יש רצון. נכון? זאת אומרת שיש כאילו מציאות, שיש חומר כלשהו, משהו כלשהו, שפעם אחת הוא בא לידי ביטוי כרצון, פעם אחת הוא בא לידי ביטוי כאין רצון. פעם אחת הוא בא לידי ביטוי כהתנגדות, פעם אחת כהשלמה, פעם אחת כחסר, פעם אחת כשלם. אוקיי. פעם אחת כעני, פעם אחת כלא אני, פעם אחת כזמן, כמקום. נכון? אוקיי, אז מה הבנו מכאן? שאלנו מה זה רצון, אז הבנו שהרצון והאין רצון עשויים מדבר אחד. אוקיי. יש דבר אחד שהוא כאילו ללא רצון לא רצון, וממנו אתה עושה רצון, עושה לא רצון. אוקיי. כאילו זה כמו תחשוב שהמציאות, נגיד... שלם. כמו נגיד נוריד את הבגדים מהמציאות. כמו אין ואין. כן, משהו כזה, אבל בדיוק שבית אחד שלו זה רצון ובית אחד, כן, אבל הוא כאילו מחוץ לחושך אור, הוא מחוץ לרצון לא רצון. אז מה הוא? הוא ישות שבה אין משמעות למילה רצון. כשאני אומר אין משמעות למילה רצון, אני לא מתכוון להגיד ששם אין רצון, או ששם יש רצון. שם אין דבר כזה רצון, תחשבו שאין דבר כזה רצון. תחשוב שאתה מסתובב בתחושה שאין דבר כזה תחושת רצון, אין דבר כזה בכלל רצון. לא שאתה חווה שלילת רצון, שאתה לא חווה רצון. עכשיו אני אתן לכם דוגמה איך זה יכול להיות. אוקיי, איך זה יכול להיות שבן אדם נגיד יחווה שאין לו רצון, שאין לו משמעות לרצון, לא שזה נגד רצונו, אלא שאין לו רצון. לא, לא, אני אסביר. האם אין שם פוטנציאל אפילו לרצון? כאילו איך זה יכול להיות? אם יש שם פוטנציאל לרצון, זה אומר שיש שם משמעות לרצון. אחרי שיצא משם הרצון, אז כשאנחנו מסתכלים אחורה, אנחנו רואים היה שם פוטנציאל. אבל כשזה שם, רק שם, אתה לא אומר יש פוטנציאל, כי עוד אין הפרדה בין רצון לאין רצון. ניקח 100% רצון, 100% אין רצון, ונלביש אותם באותו זמן, באותו מקום, בישות אחת. בכלום. לא דווקא כלום, זה החיבור של שני ההפכים. אוקיי. עכשיו,
יש בו פוטנציאל לרצון, אבל באותה מידה יש בו פוטנציאל גם לאין רצון. זה 100% רצון ו-100% אין רצון שנפגשו ביחד. 100% פלוס, 100% מינוס שנפגשו בו זמנית. עכשיו, מה זה אומר? עכשיו אני אתן לכם דוגמה על העניין. אתן לכם דוגמה. נגיד עכשיו, נגיד שכל אחד ואחד זה אלוהים, נגיד, אוקיי? עכשיו, מה זה רצון בעצם? מה זה רצון? מה אני רוצה? מה זה נקרא רצון? רצון פירושו הזדהות עם המציאות. אני רוצה את הקיר, אני רוצה את הבריאות. עכשיו, מה זה נקרא הזדהות? רצון קיים בתוך זמן. כאשר אני זוכר שרציתי משהו, ואני רואה את המשהו, אז אני חווה רצון. אתה לא יכול בו זמנית, דוגמה, נגיד, אני רוצה את השולחן. אני רוצה שיהיה פה שולחן. עכשיו, המחשבה שלי על השולחן, המחשבה שאני רוצה את השולחן, זה בשני רגעים נפרדים. כאילו, אני רואה את השולחן, אני רוצה אותו, או אני רוצה את השולחן. אתה לא יכול בו זמנית גם לחשוב שיש פה שולחן, וגם לחשוב שאתה רוצה את השולחן. זה בשני רגעים. אתה צריך להיות מודע למציאות, ומודע לכך שאתה רוצה אותה. אוקיי? זאת אומרת, אני מסתכל, קודם כל, אני לא רוצה את השולחן. קודם כל, מה המציאות? זה המציאות או אני רוצה או לא רוצה? אוקיי, זה השולחן, עכשיו אני רוצה להגיע לשולחן. אני רוצה או לא רוצה את השולחן, את המציאות. עכשיו, שימו לב שאם נסתכל על זה מנקודת מבט של אלוהים, שהוא יש לו יכולת בלתי מוגבלת, הוא עושה את הכל, אז הוא עושה את הדברים, נגיד שהוא רוצה את הכל. בוא נניח שהוא רוצה את הכל, אוקיי? אז מה זה אומר? שהדברים קורים, עכשיו מה קורה אצל אלוהים? האם הוא רוצה ועושה? לא. הוא רק עושה. אצלו, הוא, זה קורה תוך, הוא גם לא עושה. זה קורה תוך כדי שהוא רוצה. כאילו אין אצלו, זה לא שהוא רוצה ואחר כך עושה. הוא עושה תוך כדי שהוא רוצה. נגיד, דוגמה, נגיד שהיה לך יכולת בלתי מוגבלת, אז אפילו לא היית צריך לרצות שזה יקרה, עוד לפני שהיית רוצה זה קורה. כאילו זה היה קורה, כאילו מה שהיית, מה שהיה קורה לך, מה שהיית רוצה, היה קורה לך בו זמנית. זאת אומרת שזה היה קורה ללא רצונך, או עם רצונך. או שרצ... כאילו יש סינכרון מוחלט. אין זמן. זה מה שהיית רואה. לא, לא, זה בו זמנית. הווה. לא יודע, הווה. הווה את המציאות, לא יודע. הכוונה היא שאין דילי, אין לך דילי בין הרצון לבין הפעולה. אין לך דילי. אתה קורא תוך כדי שזה רוצה. עכשיו בוא נניח לצורך העניין שאצל אלוהים הוא רוצה ואחר כך עושה. נניח שהוא קודם רוצה ואחר כך עושה, נניח. בוא תבינו לאיפה זה הולך. נגיד שהוא כמון הוא רוצה ועושה, אוקיי? עכשיו, מה הדבר היחיד שאנחנו לא יכולים להגיד שהוא רוצה אותו ואחר כך עושה אותו? את הרצון שלו. מה הדבר היחיד שאי אפשר להגיד שאלוהים רצה אותו? לפני שהוא עשה אותו, ואנחנו יודעים שהוא עשה אותו, אלוהים פירושו זה שעושה את הכל. הכוח שמניע את הכל. מה הדבר היחיד שאנחנו לא יכולים לומר שהוא רצה אותו לפני שהוא עשה אותו? את זה שיהיה לו רצון. נכון. נכון? אוקיי. עכשיו, אם הרצון של אתה מבין אותנו? כן, אני רק לפעמים חושב שה... המינוחים על אלוהים רוצה לא רוצה? לא עניין המינוחים, השאלות הם אלה שמובילות לאיזשהו כיוון של ללא מוצא. למה ללא מוצא? אוקיי. כי באיזשהו אופן אני מתחיל להבין שאני שואל איזו שאלה, ואז בעצם נניח שאלוהים הוא באמת בלתי מוגבל, זה מוביל אותי ל... לכלום, כי באותו רגע, זה אפילו לא רגע, זה אי אפשר לדמיין את המונח של הזמן אפילו, שכאילו הכל, כאילו מה זה בשביל, אין שום דבר שם. אז מה שייך לומר, אלוהים רצה, או אלוהים לא רצה, לפני או אחרי, כאילו... זה מה שאמרתי, זה מה שמפריע לך, כן. הדיון הזה הוא מנקודת המבט שלנו, שאנחנו מנסים להבין את המציאות. אם היית מבין, אם היית חווה את מה שעכשיו אמרת, לא היית בכלל שואל את השאלות האלה, לא אכפת לך מהשאלות האלה. אבל דרך השאלות האלה, הגעת להבנה הזאת שגורמת לך שלא אכפת לך מהשאלות האלה. עכשיו בוא נמשיך, הנושא פשוט. אלוהים, הוא נגדיר אותו ככוח שמניע את הכל. זה אלוהים זה שמניע את הכל. עכשיו, אנחנו עושים לצורך ההבנה, האם הוא עושה את זה עם סיבה, בלי סיבה, אז אנחנו אומרים, רוצה, לא רוצה.
הוא עושה את זה עם רצון או בלי רצון. אנחנו רואים במציאות שלנו רצון ואין רצון. אנחנו שואלים, האם אלוהים עושה את התהליך עם רצון או בלי רצון? עכשיו, זה לא דווקא רצון, אלא האם אנחנו יכולים להגדיר את זה כתהליך רצוני או כתהליך לא רצוני? ואז השאלה נשאלת היא, מה יצר את הפיצול, את הרצון והאין רצון? תבינו משהו, הרצון והאין רצון, הם לא יכולים להיות קדמונים. לא יכול להיות שמאז ומעולם, כאילו, היה קיים רצון ואין רצון. כאילו, יש משהו לפניהם יותר בסיסי מהם, שבו אין רצון, אין יש, אין רצון. יש רצון, אין רצון. זאת אומרת שלפניהם, במהות, יש משהו שהוא מחוץ לאין רצון, יש רצון. ואז השאלה שלנו, האם ההיווצרות של היש רצון, אין רצון, מתוך המקום שבו, ביחס למקום שבו אין הבדל בין יש לאין רצון, האם זה תהליך רצוני או תהליך לא רצוני? והתשובה היא ששתי התשובות נכונות. כי לפני הגדרת הרצון, כשאנחנו יוצאים משם, אתה יכול להגיד ששם אין רצון, אתה יכול להגיד ששם יש רצון, עוד אין לך רצון. אלוהים ברא את רצונו, אתה יכול להגיד עם רצון, אתה יכול להגיד בלי רצון, כי עוד לא הרצון, עוד לא דבר כזה רצון. אבל אם בן אדם הולך ברחוב וחווה שהכל מצד אחד קורה כי הוא רוצה את זה, כי מצד האמת אתה זה הכוח הראשון, ומצד שני אתה מבין שלמרות שאני רוצה את זה, אבל אני לא באמת רוצה את זה, זה פשוט קורה, אבל אני רוצה את זה, כאילו אני רוצה את זה בלי שאני ארצה את זה, משהו כזה. כאילו אני רוצה את זה, אבל אני רציתי לרצות את זה בכלל, אני רציתי שיהיה לי רצון לעשות את זה. ואת הרצון הראשון לא רציתי אותו. הכי רציתי אותו. מה זה רצון? רצון זה למען תכלית. אתה יכול להגיד, תתרכזו, זה דבר, אבל תתרכזו. זה דברים שאם מבינים אותם, מבינים אותם, אם לא, אז הראש קצת מקבל סחרות, אבל זה פשוט. מה זה רצון? רצון שאתה ממש רוצה, שזה התכלית, נגיד. לא, לא, עכשיו אני מתחיל להעלות את הרף. עוד קצת. אתה יודע, אם היית איתי, אתה צריך רק לחזור על הכל ולהסביר למה זה לא נכון. תבין מה זה נקרא להיות איתי, להפגיש לך מסודר בראש, רק יכול להסביר למה זה לא נכון. כלומר, כשאתה יכול להסביר את זה, להסביר גם למה זה לא נכון. זה נקרא מסודר. עכשיו, עוד פעם. רצון, זה נקרא שאני מסודר לך בראש. עכשיו, רק אז אתה חווה את זה, רק כאשר אתה מסוגל להבין את זה, כאילו מה שזה יש לך בתמונה, שאתה רואה את כל מה שאני מסביר בצד אחד, ואת כל ההפך שלו בצד שני, רק אז אתה באמת חווה את השורש של מה שאני אומר. אני בסך הכל, כל מה שאני אומר, זה היבטים של האמת. זה לא האמת. זה היבטים של האמת, אוקיי? עכשיו, מה אמרנו? רצון. לגבי הרצון, כן. מה זה רצון? אם בן אדם אומר, אני רוצה משהו בשביל משהו, אז הוא לא באמת רוצה את זה. את זה. הוא רוצה את זה בשביל משהו אחר, נכון? הוא רוצה משהו אחר בעצם. כן, יפה. עכשיו, זאת אומרת שמה הוא שיא הרצון? לעשות דבר למען עצמו. אם אני עושה משהו למען עצמו, ללא שום סיבה, זה נקרא שאני הכי רוצה אותו. מה הכוונה למען עצמו? בן אדם אומר, את זה אני לא רוצה לעשות. למה? כי זה לא מביא לי תועלת. את זה אני רוצה לעשות, כי זה מביא לי תועלת. עכשיו, אבל מה יש שאתה אומר, את זה אני רוצה יותר, את זה אני רוצה פחות. השאלה, עד כמה אתה רוצה את הדבר עצמו, או שאתה רוצה את מה שהוא מביא לך? אוקיי. עכשיו, ככל שאתה יותר רוצה את הדבר עצמו, ככל שהתוצאה נמצאת יותר בדבר, התכלית נמצאת יותר קרובה אליך, אז אתה יותר רוצה אותו. זאת אומרת, שמה זה נקרא לרצות דבר בשלמות? שהוא התכלית שלך. נכון. שהוא התכלית, אין לך שום תכלית אחרת. הוא עשה את העולם כדי לעשות את העולם, אין לו שום סיבה, שום דבר. ואז אין זמן. לא קשור לזמן. הכוונה, השגת התכלית היא מעל הזמן. זה לא שהוא אחרי רגע משיג את רצונו. רצונו מתמלא בעצם העניין. הזמן לא רלוונטי במקום. אז כמה כן, אין לך דילי, אין לך דילי לתחושת הטוב. אתה לא מרגיש טוב אחרי, אתה תמיד, עכשיו, אתה תמיד על המקסימום טוב. עכשיו, העניין הוא שכאשר אלוהים ברא את הרצון, הוא כאילו ברא את זה בלי רצון. אז שזה בלי רצון, אתה יכול להגיד שהוא עשה את זה ללא שום כפייה. אז אתה יכול להגיד שהוא הכי רצה את זה. כי אם יש לך רצון, אתה יכול להגיד, לא באמת רציתי את זה. רציתי למלא את רצוני, לא רציתי את זה. אבל הוא את רצונו ברא בשיא הרצון. למה? כי אפילו לא רצה את זה. הוא באמת כאילו רצה את זה. כי אפילו לא היה לו רצון שיגרום לו. הוא באמת, זה מה שהוא רצה אפילו בלי רצון. כאילו זה, כאילו הוא כל כך רצה את זה, שאפילו בלי רצון הוא עשה את זה. זאת אומרת, מה אני בעצם... אני קשה לי לדרגיל שעשיתי פעם איזושהי סדנה. אוקיי. קרן משטר?
לא מכיר, אולי את מה השקעה. אוקיי, שואלים שם, מי רוצה, המנחם מוציא מהשקל, ומי רוצה מהשקל? אני רוצה מהשקל. אז כולם, כמובן, כולם מרימים את היד. זוכותך. לא, לא מרימים את היד, דורך על אני רוצה, אני רוצה. הם מקמתים אותו בזה? לא, אתם לא רוצים, אתם לא רוצים. עד שאחד הלך ולקח אותי. כן, אם אתה רוצה, אז למה אתה רק רוצה? כן, אבל רגע, אתם הבנתם, כשאתה עושה משהו ללא שום רצון, אתה יכול להגיד, זה אפילו הדיפולט שלו. כי כשאתה פועל מתוך רצון, אתה יכול להגיד, אני לא רוצה את הפעולה, אני רוצה למלא את רצוני. אבל זה כאילו כל כך הוא, שזה אפילו בא לו בלי שהוא יצטרך לרצות את זה. הוא אפילו לא היה צריך לרצות את זה, והוא עושה את זה. אז מה זה מוביל אותנו? אפילו אין רצון. יש שם רצון. ברצון אין רצון, יש עשייה. יש ואין אחד. אני לא מתעצב את זה, שאני לא רוצה להבין משהו, שנחדד נקודה. הנושא פשוט, השאלה הייתה, מה זה רצון? אבל זה מתוך זה. שנייה, לא, לא, אני רוצה שלפני שאנחנו עוברים את זה, בוא נגיד. השאלה הייתה, מה זה רצון? אני אומר, מה זה רצון? ההתבוננות, מה זה רצון, מביאה אותך להבנה שבה אתה מבין שאין מצד האמת הבדל בין רוצה ללא רוצה. יש כוח אחד שמצד אחד אתה יכול להגיד הוא רוצה את הכל, מצד שני אתה יכול להגיד שהוא לא רוצה שום דבר. אם אתה מבין את כל האירועים שלך בפרספקטיבה הזאת, אז אין שום משמעות עבורך לאני רוצה או לא רוצה. אוקיי. הבנו? ואז אתה חווה את הדברים אחרת. ואז אין לך שאלה מה זה רצון. רצון, כשאתה שואל מה זה רצון, זה רק בגלל שאתה חווה הבדל בתחושה בין רצון ללא רצון. ברור. אבל אם היית מבין את המציאות, אז התחושה של הנפרדות שמבדילה בין רצון לאין רצון הייתה נעלמת. אז לא הייתי שואל מה זה רצון. אוקיי. שאלות? משהו? זה כבר... בנימה אופטימית זו, נמשיך בפעם הבאה שבמקרה זה מחר. תודה.